ראש השנה, אני רוצה לקרוא טקסט מהספר ליקוטי מוהר"ן, חלק א', חלק ב', תורה א'. זה מדבר על נושא של ראש השנה, זה מדבר על עוד נושאים, אבל זה מדבר גם על נושא של ראש השנה, זה מתחיל בעניין של ראש השנה ומסיים בעניין של ראש השנה, ולכן בעצם נקרא קצת, נקרא ונסביר ונראה איך העניינים יתגלגלו. אז רבי נחמן מתחיל, תקעו בחודש שופר בכסה ליום חגים. יש פסוק שאומר שצריך לתקוע בשופר בראש השנה. ואז מתחיל רבי נחמן ומבאר, כי איש הישראלי נברא שיהיה לו ממשלה על המלאכים. וזה התכלית, עוד פעם, זה חלק ב' תורה א' בספר ליקוטי מוהר"ן. וזה התכלית והסוף של ישראל. כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, עתידים צדיקים שיהיה מחיצתם לפנים המלאכי השרת, שנאמר, כעת יאמר ליעקב ולישראל מה פעל אל, שהמלאכים יצטרכו לשאול מישראל כשירצו לדעת מה פעל אל. אז רבי נחמן מסביר, ארבע אנשים מתלבטים בחיים, מה בעצם התכלית? מה התכלית של החיים? מה התכלית? אז רבי נחמן מסביר, תדע לך, איש הישראלי נברא שיהיה לו ממשלה על מלאכים. אתה יודע למה בן אדם נברא? כדי שיהיה לו ממשלה על מלאכים, כדי שהוא ישלוט על כל המלאכים. בן אדם נברא כדי לשלוט על כל המלאכים. וזה התכלית בסוף של ישראל. עכשיו, כאשר רבי נחמן מדבר על איש הישראלי, או כאשר הוא מדבר על התכלית והסוף של ישראל, הוא לא מדבר ספציפית על עם ישראל, הוא מדבר על אדם שהוא בבחינת ישראל. מה זה ישראל? ישראל הכוונה מישהו ששכלו שלם. מישהו שהוא מחובר לשורש, שזה נקרא ישראל. ורבי נחמן מסביר שאיש הישראלי, התכלית של בחינת הישראל שיש בתוך האדם, זאת אומרת התכלית של התודעה, של הנשמה, של האדם, מה התכלית שלה? שיהיה לו ממשלה מלאכים. וזה התכלית והסוף של ישראל. רבי נחמן אומר לך, אתה רוצה לדעת מה יהיה בסוף? בסוף הדרך יהיה לכל אחד ואחד ממשלה על מלאכים. כל אחד ישלוט על מלאכים. כמו שכתוב, רבי נחמן מביא פה ציטוט, שכתוב, עתידים הצדיקים שיהיה מחיצתם לפנים המלאכי השרת. זאת אומרת, רבי נחמן אומר לך, תדע לך, בסופו של דבר, הצדיקות, מה זה להיות צדיק? צדיק הכוונה שיהיה מחיצתך לפנים המלאכי השרת. זאת אומרת, יש את האלוהים, יש את המלאכים, ואתה נמצא לפני המלאכים. אתה נמצא יותר קרוב לקדוש ברוך הוא מאשר המלאכים. וזה בעצם אומר שאם האדם נמצא יותר קרוב לקדוש ברוך הוא, לבורא, מאשר המלאכים, אז ממילא הוא כאילו מעל המלאכים. זה נקרא לפנים המלאכי השרת, שנאמר, כעת יאמר ליעקב ולישראל מה פעל אל. שהמלאכים יצטרכו לשאול מישראל כשירצו לדעת מה פעל אל. זאת אומרת כשהמלאך, נגיד המלאך רוצה לדעת מה לעשות, אז הוא שואל את אלוהים מה אני צריך לעשות. ואז פה מה שרבי נחמן אומר, האדם מצטרך, המלאכים, את מי ישאלו? הם ישאלו בכלל את ישראל. ופה רבי נחמן בעצם לא חידד את העניין, אבל אני אחדד את העניין. אחר כך גם נסביר מה הכוונה לשלוט על מלאכים. מה זה מלאכים? איך לשלוט על מלאכים? אבל רבי נחמן בעצם לא חידד את העניין. הוא אמר שהאיש הישראלי נברא שיהיה לו ממשלה על מלאכים, ושהמחיצה של ישראל יהיה לפנים מהמחיצה של מלאכי השרת. והחידוד של העניין הוא שהישות היחידה שהיא מעל המלאכים, מי שבעצם שולט במלאכים, זה בעצם הבורא. ובעצם רבי נחמן בא לומר שהתכלית הסופית זה שהאדם יקלל באין סוף, האדם יהפוך במהותו להיות הבורא עצמו, ושהוא עצמו ישלוט במלאכים. זאת אומרת, זה לא שיש לנו את הבורא, זה לא שיש לנו את הבורא, את המלאכים, ובאמצע ישראל. כאילו ישראל, הם לא נמצאים לפנים המלאכים בין הבורא לבין המלאכים, אלא רבי נחמן התכוון להגיד שהישראל הוא יהיה לפני המלאכים, הכוונה היא שהוא בעצם יהיה בבחינת הבורא. מה שרבי נחמן הסביר בהמשך על הנושא של נכלל במקומו של עולם, שהאדם עצמו הופך להיות בבחינת מקומו של עולם, ועל ידי זה הוא בעצם זוכה לשלוט במלאכים. כי היחיד שמחיצתו לפנים ממחיצת מלאכי השרת, היחיד שמחיצתו שהוא לפני מלאכי השרת, זה בעצם הבורא. ושישראל יהיו, שהצדיקים יהיו לפנים ממלאכי השרת,
הכוונה היא שישראל יהיו בעצם בבחינת הבורא, כי ישראל והקדוש ברוך הוא בתורה זה בחינה אחת. וכאשר האדם נכלל במחויב המציאות, כאשר האדם הופך להיות הבורא, איך הופך להיות הבורא תכף נסביר, ויבואר פה העניינים, איך לזכות לשלוט על מלאכים, מה לעשות, על ידי זה בעצם האדם שולט על המלאכים. עכשיו, מה זה אומר פרקטית? לשלוט על מלאכים, מה הכוונה לשלוט על מלאכים? כל אחד ואחד, אתה יודע מה יצא ממך בסוף? ילד קטן שואל את משלוט, מה יצא ממני בסוף? מה יצא ממך בסוף? בסוף אתה תשלוט על מלאכים. מה זה אומר לשלוט על מלאכים? מה זה מלאכים? מלאכים הכוונה שליחים. מה זה מלאכים? מלאכים הכוונה השליחים, השליחים שמבצעים את הפעולות. לשלוט על מלאכים פירושו שבעצם המלאכים זה בעצם הכוחות שמפעילים את היקום, את העולם. זאת אומרת, יש את הבורא, יש את העולם, ויש את המלאכים שהם אלה שמנהלים את העולם באמצעות הכוח של הבורא. שמה זה אומר? החוק לדוגמה, חוקי הפיזיקה לדוגמה הם מלאכים של הבורא. לדוגמה, אם נגיד האש שורפת, זה אומר בעצם שלבורא יש מלאך שקוראים לו חוק משהו מסוים, שהוא בעצם אחראי לכך שתמיד שיהיה ככה אז יקרה דבר אחר. ולשלוט על מלאכים פירושו שהאדם ישלוט על חוקי הפיזיקה, שכל אחד ואחד יוכל לשלוט על כל החוקיות של היקום. כי בעולם שלנו יש חוקיות, שהחוקיות של העולם שמנהלת את העולם זה בעצם המלאכים, והראינו שכל אדם ואדם ישלוט על החוקיות של העולם. זאת אומרת שכל אחד ואחד יוכל כרצונו לשנות את החוקיות של המציאות כרצונו החופשי. בדיוק כמו שהמחוקק, שזה הבורא, יכול לשלוט, הכוח שמניע את היקום, בדיוק יש לנו את הסיבה הראשונה. יש לנו את הסיבות שאחריה, שהן בעצם המלאכים. זאת אומרת, הסיבות שיוצאות מהסיבה הראשונה, זה בעצם המלאכים של הסיבה הראשונה. זה בעצם השליחים של הסיבה הראשונה לבצע את הפעולות. וכל אחד ואחד צריך שיהיה לו ממשלה על מהלכים. זאת אומרת שהוא ישלוט בכל הסיבות שיוצאות אחרי הסיבה הראשונה. ואם נשים לב, יש מקום אחר שרבי נחמן מבאר שעל ידי שיש לאדם דעת שלמה, על ידי זה הוא הופך להיות בבחינת מלאך. רבי נחמן אומר שלעתיד לבוא יגדל השכל האנושי, ואז האדם יעלה מבחינת אדם לבחינת מלאך. ופה לכאורה רבי נחמן אומר שהאדם יעלה מעל המלאך. זאת אומרת, במקום אחר הוא מביא שהאדם יהפוך להיות מלאך, שזה התכלית הסופית. התכלית הסופית זה שיגדל השכל האנושי והוא יהפוך להיות מלאך. ורבי נחמן מבאר שהאדם יהיה מעל המלאך. אז מה זאת אומרת? מה האמת? העניין הוא די פשוט. העניין הוא שיש כמה בחינות. בבחינה מסוימת, זאת אומרת, מהיבט מסוים, בפרספקטיבה מסוימת, האדם בעצם יהפוך להיות מלאך. מה הכוונה האדם יהפוך להיות מלאך? ברגע שהאדם מבין שהכל אחד והכל בשורש, שאדם מבטל את הגאווה שלו ומבין שאין לו בחירה חופשית, ששם בהקשר הזה רבי נחמן בעצם דיבר על הנושא של המלאך. ועוד מעט גם פה נראה איך שרבי נחמן מסביר שאין לאדם בחירה חופשית מצד האמת, שזה בעצם הקו זכות של ראש השנה, שאתה מלמד כאן זכות על אדם על ידי שאתה אומר שאין לו בחירה חופשית. בכל מקרה, הרעיון הוא שעל ידי שהאדם גודל השכל שלו ומבין שאין לו בחירה חופשית, אז יש פה שתי פרספקטיבות. בפרספקטיבה אחת הוא מלאך. כי אם אין לך בחירה חופשית, אז אתה מלאך. מלאך, אין לו בחירה חופשית. אתה בעצם רק ביטוי של הבורא, אין לך שום בחירה חופשית. ומהפרספקטיבה הפנימית יותר, אם אתה מבין שאין לך בחירה חופשית והישות שלך מתבטלת, הדבר הזה בעצם הופך גורם לך להיות הבורא. כי פעם אחת רבי נחמן שיבח את עצמו, שהוא אמר, ומתי האלוהים בידי, אני דווקא שולט בבחירה החופשית שלי. ובמקום אחר הוא אמר שהצדיק אין לו בחירה חופשית. העניין פשוט, ובאותו הקשר שרבי נחמן אמר שהוא שולט בבחירה החופשית שלו, הוא גם אמר שהוא יכול להפוך מטוב לרע. מי יכול להפוך מטוב לרע? אומר לטוב. מי יכול להפוך? רק מי שנמצא לפני הטוב והרע. רק הבורא נמצא לפני הטוב והרע. זה רעיון פשוט. כשהאדם יגיע לתכלית הסופית, התכלית הסופית פירושו להבין שני דברים. אחד, להבין שלך אין בחירה חופשית, כי אתה לא יותר מאשר ביטוי של השורש. ואם אתה ביטוי של השורש, ברור שאין לך בחירה חופשית, כי אתה רק זרוע מבצעת. כמו שליד הזאת אין בחירה חופשית, היא פועלת בכוח הגוף, ככה האדם הוא פועל בכוח הנשמה, והנשמה פועלת בכוח הנשמה שלה, שזה הבורא, ובעצם אין לה בחירה חופשית. וכאשר האדם מבין את זה, אז ממילא הוא שולט על המלאכים, כי אם הישות של האדם מתבטלת לגמרי, אז בעצם הוא הופך להיות הבורא, ואז בעצם הוא יכול לשלוט על המלאכים. כי יש פה שתי הבחינות, גם יש את האני הראשון, שהוא בעצם הבורא,
שבפרספקטיבה שלו האדם שולט על המלאכים, כי כאשר האדם אומר אני, רבי נחמן אמר, האדם צריך להגיד יהי רצון, במקום להגיד יהי רצון מלפניך, האדם צריך להגיד למצב שיגיד יהי רצון מלפניי. זאת אומרת שהוא יקלל בין סוף, שיגיע ליחידה דיחידה, שהוא בעצם יוכל להגיד יהי רצון מלפניי, שהוא בעצם יחווה את הבורא, שהוא לא יגיד אני והבורא, שיהיה רק אחד, אין אני והבורא, אין גם אני וגם אלוהים, יש רק אחד. וכאשר האדם מגיע לדבר הזה, אז בעצם הוא שולט על המלאכים. עכשיו נמשיך, ורבי נחמן אומר, וצריך כל אחד לראות שיבוא לזה התכלית. כל אחד ואחד צריך לשים לב שהוא יגיע לתכלית הזאת שיהיה לו ממשלה למלאכים. רבי נחמן אומר, כל אחד ואחד, בן אדם אומר, מה אני צריך לעשות בחיים שלי? מה אני צריך? מה המטרה שלי? איפה אני צריך להתקדם? רבי נחמן אומר, אתה צריך לראות, צריך להסתכל, שתגיע לתכלית הזאת שתהיה לך ממשלה למלאכים. אתה צריך להגיע למצב שבו תשלוט על כל החוקיות, שבו תשלוט על כל ההרגלים, על כל הביטויים, כל דבר, מה זה מה אמרנו? למה נגיד הרגלים זה מלאכים? למה הרגלים זה מלאכים? כי בעצם אמרנו שיש סיבה ראשונה שהיא הבורא, והסיבות שעושות ממנה הם בעצם המלאכים שלה, השליחים שלה. אותו דבר לגבי הרגלים, מה זה הרגלים? יש את השורש, זה השכל, שהוא בעצם גורם לאדם להיות רגיל לעשות דברים שונים, והאדם בעצם צריך לשלוט על ההרגלים שלו, לשלוט על המלאכים, לשלוט על השלוחים שבעצם מבצעים את הפעולות. כי חוקי הפיזיקה הם בעצם ההרגלים של הבורא. מה זה הרגלים? מה זה הרגלים? דבר שעושים אותו הרבה פעמים קוראים לו הרגל. יכול להיות שכל פעם בוחרים אותו מחדש, אבל אם רגילים בכל פעם לבחור אותו מחדש, קוראים לזה בעצם הרגל. אותו דבר בדיוק לגבי חוקי הפיזיקה של הבורא. מה זה חוקי הפיזיקה? מה זה חוקי הטבע? חוקי הטבע זה הרגלים של הבורא. הבורא בכל בוקר, בכל יום ויום רגיל לסובב את כדור הארץ במהירות מסוימת, אז אומרים שיש חוק שכדור הארץ מסתובב במהירות מסוימת, זה כל הסיפור כולו. החוקים של העולם הם לא יותר מאשר הרגלים של הבורא, זה כל הסיפור כולו. ויש בזה בחינות, על ידי שהאדם בעצם שולט בהרגלים שלו, איך שולט בהרגלים שלו? על ידי שמתחבר לשורש הרצון שלו, על ידי שמחזק אצל עצמו את הבחירה החופשית. איך שולטים בהרגלים? על ידי שמחזקים את הבחירה החופשית, ועל ידי זה בסופו של דבר בעצם מגיעים לשורש של הכל, ואז שולטים בבריאה כולה. אך צריך לשמור עצמו מאוד, ולראות שיהיה לו כוח לעמוד בממשלה הזאת, שלא יקנו בו מלאכי השרת להפיל אותו חס ושלום. כי המלאכים מתקנים מאוד באדם כזה שיש לו ממשלה עליהם, כמו שמצינו, שאמרו, ותלו יצחקן לברכה, על כמה גדלים שביקשו מלאכי השרת לדוחפו. רבי נחמן אומר לך, תדע לך, אני שלח אותך לשלוט על כל המלאכים, שלח אותך לשלוט על כל החוקיות, שולח אותך להגיע למקום שבו אתה תשלוט על הסיבות של המציאות, אבל אתה יודע לך שאתה צריך להיזהר מהמלאכים שלא יפגעו בך, כי היו הרבה גדולים, כאילו אנשים שניסו לעשות, להתקדם, והמלאכים רצו לפגוע בהם. לא נתנו להם לשלוט. מה אתה חושב שהמלאכים יתנו לך לשלוט בהם בקלות? הם יכספו אותך לפני שאתה תשלוט בהם. אז מה לעשות? איך בעצם לשלוט על המלאכים בלי שהמלאכים יפגעו בך? שזה בעצם שצריך להבין, כשאנחנו בעצם נותנים עצה איך לשלוט על המלאכים, זה בעצם איך לשלוט בכל הבחינות של מלאכים. אם לדוגמה אמרנו שהרגלים, לדוגמה, זה סוג של מלאכים, אז כשאנחנו אומרים איך לשלוט המלאכים, הכוונה איך לשנות הרגלים, לדוגמה. או כל דבר, כל חוקיות, או לדוגמה, מה זה מלאכים? מלאכים בעצם זה החוקיות שלפיה פועלת המערכת, החוקיות שלפיו פועל העולם, זה בעצם המלאכים של העולם. ולשלוט המלאכים פירושו לשלוט בחוקיות. אם יש בן אדם, לדוגמה, שיש לו חוקיות בחיים, יש לו איזה הרגל, איזה אובססיה, החוק הוא שהוא אובססיבי. יש שהוא כל כך אובססיבי, שזה כאילו שיש חוק שהוא אובססיבי. והאדם רוצה לשלוט באובססיה שלו, אז בעצם אנחנו שואלים איך הוא יכול לשלוט במלאכים, איך הוא בעצם יכול לשלוט באובססיה שלו. ובעצם כאשר אנחנו נותנים טיפ, כאשר רבי נחמן תכף הסביר איך בן אדם יכול לשלוט במלאכים, זה בעצם באותו שכל גם האדם יכול לשלוט באובססיות שלו. אוקיי, והעצה על זה, מה העצה? איך בן אדם בעצם יכול לשלוט במלאכים? דנו לשלוט בחוקיות, לשלוט במנגנון. אם לדוגמה, ניתן עוד דוגמה, נגיד שבן אדם מנסה למצוא תשובה על איזה שאלה. והוא לא מצליח למצוא, הוא בעצם חווה שהוא נמצא במבוי סתום, הוא חווה את עצמו שהוא נמצא בדרך ללא מוצא. והאדם בעצם עכשיו רוצה למצוא תשובה לשאלה.
גם למצוא תשובה לשאלה זה נקרא לשלוט במלאכים. למה זה נקרא לשלוט במלאכים? כי למצוא תשובה לשאלה פירושו להתגבר על החוקיות של השאלה. יש שאלה שיש לה איזה חוקיות, אתה רוצה לשלוט במלאכים, אתה רוצה לשלוט בחוקיות של השאלה. וכמובן שבזה אני מדבר על להתגבר על החוקיות של השאלה. יש שאלה שיש לה איזה חוקיות, אתה רוצה לשלוט במלאכים, אתה רוצה לשלוט בחוקיות של השאלה. וכמובן שבזה אני מדבר על החלל הפנוי, כי החלל הפנוי, החלל הפנוי זה בעצם השאלות הפרדוקסליות של מי ברא את אלוהים, למה אלוהים ברא את העולם, מי ברא את הרצון של הבורא, האם הבורא רצה לרצות, האם הבורא רצה לברוא את הרצון של עצמו, האם הבורא בחר לבחור את הבחירה החופשית של עצמו, איך הבורא צמצם את עצמו, כל השאלות האלה, השאלות האלה לכאורה, אין עליהן תשובה, אין תשובה לשאלות האלה, למה אין תשובה? בגלל החוקיות, איזה חוקיות? בגלל החוקיות של השכל, אין תשובה לשאלות האלה, יש חוקיות, החוק אומר שאתה לא יכול להבין דבר בהיפוכו, מאחר שאתה לא יכול להבין דבר בהיפוכו, לכן בעצם אתה לא יכול למצוא את התשובה לשאלות של החלל הפנוי. והאדם צריך שיהיה לו ממשלה על מלאכים. מה הכוונה שיהיה לו ממשלה על מלאכים? שהוא ישלוט על מלאכים, שהוא ישלוט על החוקיות. זאת אומרת שאם בשכל, בחוקיות של השכל, אתה לא יכול למצוא תשובה לשאלות, אתה צריך לשלוט על המלאכים, אתה צריך לשלוט על החוקיות. כי הבורא, ברור שאין לו שום שאלה. אבל הבורא יש מלאכים. והמלאך של השכל, והמלאך של הבורא, אחד מהמלאכים של הבורא, זה השכל, זה החוקיות של השכל. שחוקיות של השכל, שאתה לא יכול להגיד דבר בפלוחו, ולכן אתה לא יכול למצוא תשובה לשאלות שבאות בחלל הפנוי. והאדם צריך שיהיה לו ממשלה המלאכים, הוא צריך להיות יותר גדול במלאכים, להיות יותר גדול מהשכל, ולמצוא את השכל שמעל השכל שבו אין שאלות של החלל הפנוי, שזה מעל התשובות. זאת אומרת, לא כשאתה צריך למצוא תשובות לשאלות שבאות בחלל הפנוי, שאתה צריך למצוא, כן צריך, אלא שאתה צריך להגיע לשכל כל כך גדול, שבכלל לא יהיה לך שום שאלה. ובעצם מה שאני בעצם מראה כאן, שלשלוט על מלאכים, זה נקרא גם לשלוט על החוקיות של השכל, שגם הוא בעצם מבחינת מלאך. והעצה על זה, איך בן אדם בעצם יכול לשלוט על מלאכים? והעצה על זה, לקשר עצמו עם נשמות ישראל. רבי נחמן אמר לך, אתה רוצה לשלוט על מלאכים? טוב, קח חוט, תחפש את הנשמות של ישראל ותקשור את עצמך איתם. מה זה אומר? איך אני אקשור את עצמי עם נשמות ישראל? מה זה נשמות ישראל? איך זה יעזור לי? תכף נסביר. ועל ידי התקשרות ניצול מהם, רבי נחמן אומר, תקשיב, אתה צריך לשלוט על המלאכים, ואם פתאום המלאכים ירצו לפגוע בך, תגיד לו מלאך, מלאך, אני רוצה לשלוט בך. ואם מלאך אבל יבוא לשלוט בך, מה שאתה צריך לעשות זה לקשור את עצמך עם נשמות ישראל. אתה צריך לחפש את הנשמות של ישראל ולקשור את עצמך איתם, ואז תנצל המלאכים. תכף נסביר. וזה מבחינת מייחס פני כיסא, שצריך לאחוז עצמו בשורשי הנשמות, החצובות מתחת כיסא הכבוד, שהיא מבחינת אם כל חי. אם נשים לב, פה בעצם רבי נחמן חידד את הדבר. בהתחלה הוא אמר, לקשר את עצמו נשמות ישראל, תקשר את עצמך עם הנשמות. אחר כך הוא אמר, שאתה צריך לאחוז את עצמך בשורשי הנשמות. זאת אומרת, בהתחלה הוא רק אמר, תקשור את עצמך עם הנשמות. עכשיו הוא אמר, הוא הוסיף את המילה שורש, תקשור את עצמך, תוכז, מה זה נקרא? לקשור את עצמך עם נשמות ישראל? לקשור את עצמך עם נשמות ישראל, הכוונה היא שאתה צריך לאחוז בשורש הנשמות. איך שבן אדם אומר, אני מקשר את עצמי עם נשמות ישראל, מה אתה נקרא לקשר את עצמך עם נשמות ישראל? לקשר את עצמך עם נשמות ישראל, הכוונה היא שאתה צריך להחזיק בשורש של הנשמות. מה זה השורש של הנשמות בפשיטות? השורש של הנשמות, מה רבי נחמן אומר? שהן חצובות מתחת כיסא הכבוד. מה זה השורש של הנשמות? כיסא הכבוד, הבורא. מי השורש של כל הנשמות? המעציל, המעציל העליון הוא השורש של הנשמות. איך אתה יכול, אז מה זה נקרא לאחוז את עצמך בשורשי הנשמות? לאחוז את עצמך בשורשי הנשמות, הכוונה היא להחזיק את עצמך חזק בבורא שהוא בעצם שורש של הנשמות. לקשר את עצמך עם כל נשמות ישראל, הכוונה היא להחזיק את עצמך בבורא, להחזיק את עצמך בשורש של הכל. איך בן אדם יכול להחזיק את עצמו בנשמות ישראל? איך הוא יכול להחזיק את עצמו בשורש של הנשמות? איך בן אדם מחזיק? על ידי השכל. רבי נחמן אומר, איך בן אדם יכול להיכלל באינסוף? על ידי השכל, על ידי הדעת אותו יתברך. אם אתה תדע מה זה הבורא, אם אתה תחקור ותשאל מה זה בורא עולם, מה היה לפני הבריאה, מה זה הבורא? מה זה? ברא בראת עולם? מה זה? מה ברא? איך ברא? מי זה? מה זה? אם אתה תדע מה זה הבורא, על ידי הדעת אתה תיכלל בו. אם אתה תבין, לא משנה לי שבן אדם ינסה להבין את זה בשכל, שינסה להבין את זה באמונה, שינסה להבין את זה מעל השכל, שינסה להבין את זה עם תפילה, שינסה להבין את זה עם תורה, לא משנה איך, בבטן, בשורה התחתונה,
ואדם צריך להבין מה זה הבורא. צריך אחד ולתמיד להבין מהי הסיבה שהייתה לפני הסיבה הראשונה. למה אני לא אומר מה הסיבה הראשונה? כי לכאורה הבורא הוא סיבת כל הסיבות, אז תבין מהי הסיבה הראשונה, זה מספיק טוב. אבל זה לא מספיק טוב, כי עדיין לומר על הבורא שהוא הסיבה הראשונה זה עדיין צמצום, כי סיבה זה כבר צמצום. צריך לנסות להבין מה היה לפני הסיבה הראשונה, מה היה לפני שהבורא רצה. מה היה לפני שהבורא רצה לברוא את העולם? לפני שהוא רצה, לא אחרי שהוא רצה והוא ברא. לא, לא, מה היה לפני שהוא רצה? איך בכלל נוצר הרצון שלו? מה היה לפני שהיה לבורא רצון? הבורא הוא טוב שדרכו להיטיב, אבל מה היה לפני שהבורא היה דרכו להיטיב? מה היה לפני שהבורא היה דרכו בכלל טוב? כי הבורא הוא לא טוב, הבורא הוא לא טוב ולא רע, הוא אחד. אבל מה היה לפני שהבורא היה טוב? מה היה אז? איך פתאום מהלא טוב ולא רע נברא בורא שהוא טוב שדרכו להיטיב? איך זה נוצר הדבר הזה? זה הכוונה, לאחוז את עצמו בשורשי הנשמות. הכוונה היא להבין מה זה הבורא, כי רק על ידי הדעת אותו יתברך, רק על ידי זה אתה נכלל בעצם בבורא. שהיא בחינת אם כולך, הישור של הכל, מה שמחיה את הכל, הבחינת חווה, זה בעצם הבורא שהוא שורש הנשמות. זאת אומרת, לקשר את עצמו משמות ישראל, הכוונה היא להבין מה זה מהות הבורא. זה נקרא לאחוז עצמו בשורשי הנשמות. ואני אסביר מה קשור פה לשמות ישראל. ישראל פירושו הביטויים של הבורא בבריאה. השכל של הבורא בבריאה זה נקרא ישראל. כי הקדוש ברוך הוא והתורה וישראל אחד הם. לפני הבריאה הם היו אחד. וברגע שנבראה הבריאה, המאציל האציל את נשמות ישראל והסתכל בתורה ובראת העולם. והתורה, מה זה התורה? שאומרים הקדוש ברוך הוא והתורה וישראל אחד הם, מה הכוונה? הכוונה היא שהשכל של הבורא לפני הבריאה הוא בעצם התורה. והשכל שמלובש בבריאה זה בעצם התורה. כאשר מדברים שהקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברת העולם, לא מדברים על הספר, על החומש. כי זה לא נקרא תורת השם, זה נקרא תורתו. מה שרבי נחמן מבאר, היהודים אומרים כן, זה התורה. למה? כי לא מכירים את תורת השם. עוד פעם, וגם, ולכן, אבל יש תורת השם, יש את התורה של הבורא עצמו, שזה משהו אחר לגמרי. וגם אם עכשיו לא יבינו אותי ברור, אז זאת אומרת, גם אם הבן אדם מתעקש להגיד שהחומש זה תורת השם, אין בעיה, אבל לא פירוש מה שאתה מבין, כי רבי נחמן אומר בפירוש, מה שאתה מבין שזה תורת השם, זה לא תורת השם, זה רק על שם המושאל, רק קוראים לזה ככה, על שם המושאל, כי אתה לא יודע, מאחר שנסתר ממנו מה זה תורת השם, מאחר שהבן אדם לא יודע מה זה תורת השם, לכן הוא אומר, החומה שלי זה תורת השם, אבל זה לא תורת השם, תורת השם זה משהו אחר בכלל. תורת השם זה השכל של הבורא שמלובש בתוך התורה שקיבלת בהר סיני. תורת השם זה השכל של הבורא שמלובש בבריאה שנמצא בתוך כל דבר ודבר, כי יש תורה גבוהה שנמצאת בכל דבר בעולם, והיא בעצם תורת השם, התורה דעתי כסתימה, התורה שנמצאת בכל דבר ודבר. והתורה הזאת היא בחינה אחת עם שורש נשמות ישראל, כי לפני הבריאה הקדוש ברוך הוא והתורה בישראל היו אחד הם. והשכל של הבורא שמלובש בכל דבר, הניצוצות הקדושה, החיות שמחיה את כל דבר, לדוגמה, כאשר מישהו מסביר למישהו איך להגיע לירושלים, מסביר לו איך ליצור, לייצר נעליים, לא משנה, מסביר לו משהו. יש שכל מאחורי ההסבר הזה. יש שכל שבגללו ההסבר הזה הוא נכון או לא נכון, יש שכל מסוים. והשכל הזה, זה בעצם מה שמחיה את השכל, זה בעצם הנשמת ישראל שנמצאת בתוך השכל, זה בעצם התורה שמלובשת בכל דבר ודבר בעולם. ולאחוז את עצמו בשורש הנשמות, מה הכוונה לאחוז את עצמך בבורא? כן, אוקיי, אמרנו שהכוונה היא להבין את מהות הבורא, אבל מה זה אומר? איך האדם יכול להבין את מהות הבורא? איך יגדיל את שכלו כדי להבין את מהות הבורא? ואחרי שיבין את מהות הבורא, איך יוחז בבורא? הרי אם אתה אוחז בבורא, אתה לא קיים בכלל. כי אם אתה אילו ידעתי ואיתי ואילו איתי, אז אני לא קיים. אז אתה כבר לא אוחז בו. והרעיון הוא שעל ידי שהאדם מסתכל על השכל שיש בכל דבר, זאת אומרת שבכל דבר הוא בודק מה הסיבה שזה ככה, מה הסיבה שזה ככה, מה הסיבה שזה ככה, על ידי זה בעצם הוא מגיע לסיבה הראשונה. אם נגיד לקחנו את העניין של ההרגלים, כאשר האדם שואל את עצמו, למה אני רגיל לעשות ככה? למה אני רגיל לעשות ככה? על ידי שאדם מתבונן בדברים האלה, על ידי זה בעצם הוא שולט בהרגלים שלו, בעצם לוקח את הכוח חזרה על ידיו, ועל ידי זה בעצם הוא שולט על המהלכים. זאת אומרת, על ידי שהוא מתבונן בשכל שלו,
וחיפש את נשמות ישראל, חיפש את השכל שיש בכל דבר, ניסה להבין למה הדבר הוא ככה, למה השאלה היא כזאת, למה החוקיות עובדת ככה, למה העולם עובד בצורה כזאת, למה ככה, למה אחרת. על ידי זה האדם בסופו של דבר מגיע לשורש הנשמות, שזה בעצם הבורא, שזה בעצם השכל הראשון, ואז הוא שולט בעולם, ושולט בחוקיות, ושולט בטבע, ושולט בסיבות, ושולט בהכל. זה בעצם הרעיון. רבי נחמן אומר, וזה בחינת מה שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, בשעה שאלה משה למרום, אמרו מלאכי השרת, מה לילוד אישה בינינו? אמר להם, מקבל תורה בה. אמרו, אשר תנה אותך על השמיים. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אחזר להם תשובה. אמר, אני מתיירש, ולא יסרפו לי בהבל פיהם. אמר לו, אחוז בכיסא כבודי, וכו'. היינו שנתן לו השם יתברך עצה, לאחוז ולהתקשר בשורשי הנשמות שהם בחינת כיסא הכבוד, הם כל חי כנל, שעל ידי זה יהיה ניצול מן קינת המלאכים. אז קודם כל נסביר, איך בעצם בכלל, זה שהאדם אוחז בשורש הנשמות, איך זה עוזר לו להתגבר על המלאכים? כי המלאכים, מאיפה שואבים את הכוח שלהם? מהבורא. עכשיו, מתי למלאך יש כוח עליך? רק כאשר אתה חווה אותו כנפרד מהבורא. אם אתה חווה את חוקי הטבע כנפרדים מהבורא, יש להם כוח עליך. הם יותר חזקים, יש להם ישות בפני עצמם. אבל אם אתה אוחז בשורשי הנשמות, זאת אומרת, אם אתה מחזיק את עצמך בשורש של הכל, אז במילה אתה יותר חזק מהמלאך, כי מצד האמת האמיתית, כל אחד ואחד הוא הבורא בכבודו ובעצמו. מצד האמת האמיתית, כי רבי נחמן אומר, ואז נעשה אדם לשבת על הכיסא. רבי נחמן אומר, על ידי שישמע בזיונו ידום ואשתו, על ידי שבן אדם, כשקורה משהו נגד רצונו, כשהמלאך מציק לו והוא שותק, על ידי זה, בסופו של דבר נעשה אדם לשבת על הכיסא, ואז זוכה לכבוד אלוהים אסתר דבר. מה זאת אומרת? שמצד האמת, מי שמחליט מה, מתי תזרח השמש הבוקר ומה יהיה חוקיות בעולם, זה בעצם האדם בכבודו ובעצמו. כי מצד הנשמה של האדם, כשבן אדם אומר את המילה אני, הוא בעצם מתכוון לנשמה. ומה זה הנשמה? הנשמה זה הבורא, כי הנשמה, ומה זה הנשמה של הנשמה? כי גם הנשמה זה גוף. הנשמה זה גוף, שבן אדם אומר אני והוא חושב שהוא זה הנשמה שלו, אז הוא בן אדם מאוד גשמי. יש מלא חוכמולוגים שחושבים שהם זה הגוף שלהם, אז הם בכלל אומללים. אבל יש חוכמולוגים אחרים שחושבים שהם זה הנשמה שלהם, והם גם הם אומללים, כי הם חושבים שהם זה משהו מצומצם. אבל מהי הנשמה האמיתית? הנשמה האמיתית, מהי הנשמה של הכל? הנשמה של הכל זה בעצם הבורא, זה בעצם הנשמה של הכל. שמצד האמת גם הוא יש לו נשמה, כי מה הנשמה של הבורא? הנשמה של הבורא זה מי שברא את הרצון של הבורא. זאת אומרת, כי היה לנו נשמה אחת שבה היה אחדות פשוטה, שלא היה הבדל בין הבורא לבין הרצון שלו, לדוגמה, או בין הבורא לבין הפעולות שלו. והוא בעצם, שהוא בעצם הבורא הראשון, שאצלו עוד אין הבדל, והוא ברא את הבורא שיש לו רצון, והבורא שיש לו רצון ברא את העולם. זאת אומרת שגם לבורא עצמו, אפילו גם הוא יש, גם הבורא שברא את העולם, גם הוא יש לו נשמה. מבחינת הנשמה של ה... בורא אין בריאה, זאת אומרת, הנשמה הראשונה זה בעצם מה שהיה לפני שבכלל היה נפרדות בין הבריאה לבורא. ואחר כך בעצם נברא הבורא שברא את העולם. בעצם אחר כך נברא ההפרדה בין הבורא לבין הבריאה. בכל מקרה, הראינו שבכל דבר יש נשמה. וכאשר אדם אומר את המילה אני, הוא צריך לחוות את השורש הראשון, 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 את ההוא שהיה עוד לפני שהיה הבדל בין הבריאה לבין הבורא, מה שהיה לפני כל מה שהיה. ועל ידי שאתה אומר את המילה אני, ואתה חווה את זה, על ידי שאתה מבין את זה, ממילא אתה שולט בהכל. מה? אתה שולט בהכל, אתה מחליט באיזה מהירות כדור הארץ יסתובב, אתה מחליט מה קורה, אתה מחליט אם אדם שלך יזרום בגוף שלו, אתה מחליט את החוקה הפיזיקה, כי מצד האמת, באמת אתה מחליט. אם האדם היה יודע מי הוא באמת, אז הוא באמת היה, אני מבין שהוא מחליט את הכל, אין פה שום שאלה ושום תשובה ושום בקשה, אתה מחליט את הכל בכלל. אז רבי נחמן פה מביא את הסיפור, שכשאדם משה למרום, שמשה עלה לקבל את התורה, אז אמרו לו, מה לילוד אישה בינינו? אז המלאכים שאלו את הבורא, מה עושה פה הבחורצ'יק הזה? הוא ילוד אישה. ואז אמר להם, טוב, הוא בא לקבל את התורה. אז המלאכים אמרו, רגע, תשאיר את התורה בשמיים, מה הוא עושה פה? אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תקשיב, תן להם איזה תשובה. אז משה אמר, אני מפחד במלאכים. אז מה הבורא אמר? אמר לו, טוב, תקשיב, תאחז את הכיסא הכבוד שלי ואז תיתן להם תשובה. ורבי נחמן אומר, לכאורה, מה קשור, תאחז בכיסא הכבוד ותיתן להם תשובה.
מה בעצם, אם הוא מפחד מהם, מה יעזור שתוכז בכיסא כבוד הרב? אנחנו אומר, כשהבורא אמר, כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה, תוכז בכיסא כבודי ותיתן להם תשובה, הוא בעצם מתכוון להגיד לו, תחזיק בשורש הנשמות, תבין שהכל אחד, וכאשר הכל אחד, ממילא כל המלאכים מתבטלים אליך, כי מצד אמת אתה בכלל שולט בחוקיות של הטבע. שעל ידי זה יהיה ניצון מקנאת המלאכים, ובהקבלה אלינו, מתבטלים אליך, כי מצד אמת אתה בכלל שולט בחוקיות של הטבע. שעל ידי זה יהיה ניצון מקנאת המלאכים, ובהקבלה אלינו, כשעלה משה לברור, מה זה משה? משה זה השכל, רבי נחמן בכל מקום מבאר, משה זה הדעת. כשעלה משה לברום, כאשר האדם עולה לברום, כאשר השכל של האדם עולה לברום, דהיינו מנסה להבין מה זה הבורא. בן אדם רוצה בשכל שלו משה, עולה לברום, רוצה להבין מה זה הבורא. כי רבי נחמן אומר, עלית לברום, שבית השבי. זה בעצם כאשר השכל של האדם מנסה לתפוס את הבורא, כי הבורא הוא אינסוף, ובן אדם צריך לעלות לברום ולשיבות את הבורא, להכניס את האינסוף לתוך הסוף, להבין את השכל של החלל הפנוי, בן אדם צריך להבין את זה בתוך השכל שלו, בן אדם צריך שיהיה לו את השכל הנקנה שבו יש לו את השכל שאין בכלל שום שאלה כלל, שזה שכל הרבה יותר גדול מהשכל האנושי. ובן אדם צריך לעלות למרום, דיינו לעלות לבחינת שמיים, לבחינת השכל שבו האש והמים הם אחד, וצריך בעצם למצוא תשובה לשאלות שבאות בחלל הפנוי. אבל ברגע שבן אדם עולה לשמיים לנסות, בן אדם מנסה למצוא תשובה לשאלות שבאות מהחלל הפנוי. אמרו מלאכי השרת, מה לילוד אישה בינינו? רגע, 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 אבל הוא ילוד אישה, הוא מצומצם, השכל שלו מצומצם. איך הוא בשכל מצומצם יכול להבין תשובה לשאלה שבאה מהחלל הפנוי? אמר להם, כי מה זה נקרא ילוד אישה? האישה זה בחינת הגוף, בחינת הצמצום, בחינת הנפרדות, כי השכל הוא אישה. ומעל השכל זה בחינת איש, כי כל בחינה עליונה זה בחינת איש, ובחינה שמתחתה זה בחינת אישה. שאלו, מה לילוד אישה בינינו? אמר להם, לקבל תורה בה. זאת אומרת, המלאכים שואלים את האדם, רגע, רגע, מה אתה בכלל חופר פה ומנסה להבין מה לפני בריאת העולם? למה בכלל אתה מנסה למצוא תשובה לשאלות שבאו בחלל הפנוי? למה בכלל? אמר להם, לקבל תורה בה. מה זאת אומרת? אני רוצה להבין מה לפני, אני רוצה לקבל את התורה האמיתית, כי מה זה התורה האמיתית? התורה האמיתית היא מהות הבורא. זה נקרא התורה האמיתית, כי הקדוש ברוך הוא והתורה וישראל אחד הם, והם היו אחד לפני הבריאה, שזה בעצם התורה דתי כסתימה, וכל אחד ואחד צריך לזכות לגלות את התורה שהייתה לפני הבריאה. זה בעצם אומר להבין את מה שהיה לפני כל מה שהיה, להבין את האחדות של הבורא, להבין את מהות הבורא, שזה נקרא לקבל תורה. מי שרוצה לקבל תורה, מי שרוצה לעשות קבלת התורה, להבין את התורה באמת, צריך להבין מהו הבורא. כי אם הבורא בתורה הם אחד, אז אם לא תבין מה זה הבורא, איך תבין מה זה התורה? אתה יכול לחשוב שאתה מבין מה זה התורה, זה נחמד מאוד. אבל להבין מה התורה, תורשו להבין מה מהות הבורא. זה נקרא להבין מה התורה. זה נקרא למה עלה למרום, למה ניסה למצוא תשובה לשאלות שבאות מחלל הפנוי. כדי לקבל תורה, הוא אומר, אני רוצה לקבל את השכל העליון. מה זאת אומרת? אמרו, שרתנה אותך לשמיים. אמרו, רגע, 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 שרתנה אותך לשמיים. לא, אבל הוא לא ראוי בכלל. הרי תשובות לשאלות שבאות מחלל הפנוי יש רק למעלה. באיזה זכות בכלל הוא בא לכאן? אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אחזר להם תשובה. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, טוב, תן להם תשובה. הם עכשיו אומרים, שואלים שאלה. הם שואלים, איך יכול להיות שאתה בשכל שלך תבין את מה שהיה לפני הבריאה? איך? אבל זה לא, זה ילוד אישה, אבל צריך לשאול לך מצומצם, איך תבין? אמר, אני מתיירא. אמר, אני מפחד, כי באמת אתה מפחד, אתה יכול להשתגע, כי יש ארבע שנכנסו לפרדס. אחד כפר בכל, אחד נכנס בשלום ויצא בשלום, אחד מת ואחד השתגע. והוא שכפר בכל, מצד האמת, הוא לא באמת נכנס לפרדס, כי אם הוא נכנס מצליח להיכנס עד הסוף, הוא לא היה כופר בכל, הוא היה רואה את הבורא, אבל הוא רצה להיכנס ולא הצליח להגיע עד הסוף. זה הכוונה, הוא נכנס ולא יצא בשלום. כי אם הוא היה יוצא בצד השני, ברור שהוא יוצא בשלום, הוא נכנס, הכוונה הוא ניסה למצוא תשובה, והוא לא הצליח. זה נקרא כפר בכל, שלצורך העניין, מצד האמת, כולם בעולם, כולי יש הרי ארבע בחינות אמרנו. נכנס בשלום ויצא בשלום, כפר בכל, השתגע או מת. מצד האמת, כל האנשים בעולם יש להם את השלוש בחינות ולא את הבחינה של נכנס בשלום ויצא בשלום. כי רק מי שיש לו תשובה לשלוש הבאות מהחלל הפנוי, רק הוא
נכנס בשלום ויצא בשלום, רק הוא בעצם נכנס מעל השכל, נכנס לתור החלל הפנוי ויצא בשלום, רק הוא בעצם נכנס למעשה מרכבה. מה זה מעשה מרכבה? מעשה מרכבה, הכוונה הרכיבה והחיבור של השכל עם מה ששפיט אחד השכל, ורק רק בן אדם אחד, זאת אומרת רק בשכל אחד, בן אדם נכנס בשלום ויצא בשלום, כי הוא מבין את החיבור של השכל ומעל השכל, הוא מבין איך הבורא צמצם את עצמו. מה זה נקרא הבורא צמצם את עצמו? הכוונה הבורא בראת השכל, זה הכוונה הבורא צמצם את עצמו, כי השכל הוא הצמצום של הבורא. להבין איך הבורא צמצם את עצמו פירושו להבין מה זה השכל שיש מעל השכל, ולהבין איך מה השכל שיש מעל השכל, איך ממנו נוצר השכל האנושי המוגבל והמצומצם. אבל כל בני האדם בעולם הם בעצם בבחינה של המשוגע, של האפיקורוס, ושל זה שמת. כי מצד האמת, הנשמה של האדם היא מתה, האדם הוא משוגע, והאדם הוא אפיקורוס, אותו בחינה, מת. משוגע ואפיקורוס זה אותו בחינה. ומצד האמת, כל בני האדם בעולם, אפילו ילדים קטנים, כי רבי נחמן אומר, אפילו להם יש הרהורי כפירה. גם ילד קטן שנולד בגיל שנה, שאומר לאמא שלו, אמא, תביא לי, אני רעב, אני רוצה לאכול, גם הוא, יש בזה בחינה של כפירה. בבחינה מסוימת. כי אם הוא, מה אתה פונה לאמא שלך? למה אתה בכלל רוצה לאכול? למה בכלל יש לך רצון? כל דבר יש בו כפירה. וכל זמן שהאדם לא מחובר לשורש, הוא בעצם בבחינת אפיקורוס, הוא בעצם בבחינת משוגע, והוא בבחינת מת. ומה הכוונה אני מתיירא? כי בעצם משה אמר, אני מתיירא. למה הוא מתיירא? כי הבן אדם מפחד, ובן אדם אומר, אני יכול להשתגע, יכול לקרות לי משהו, איך אני בכלל יכול לנסות להבין תשובה לשאלות האלה, ובכלל זה נגד השכל, איך אני יכול להבין? זה פחד מאוד גדול, אתה יכול להשתגע, אתה יכול למות. כל אחד הרבה דברים. שיש פה דרך אגב עוד שכל, האני מתיירא הוא בעצם העניין של היראות הנפולות. כי רבי נחמן אומר, מי שרוצה שיתגלו לו סודות התורה, שתתגלה לו האור הגנוש, שיתגלה לעתיד לבוא שהוא סודות התורה, הוא צריך להעלות את מידת היראה לשורשה. הכוונה היא שאסור לו לפחד ממלאכים, אסור לו לפחד משליחים. זאת אומרת, אם אתה מפחד מהחוקיות שיש בעולם, אז זה נקרא בעצם שיש לך יראות נפולות. כמו לדוגמה נגיד משה, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, הרני נא את כבודך. מה זה נקרא הרני נא את כבודך? שהקדוש, שמשה אמר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לראות אותך, אני רוצה להבין את השכל שיש מעל השכל. אבל משה לא יראה נפול, ואז מה הקדוש ברוך הוא אמר? ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא הרני אדם בחי, לא, יש חוקיות. אם הרני האדם, לא חי, אתה לא יכול גם להיות קיים, וגם בו זמנית לראות אותי, אי אפשר, וזה דבר מפוחו, אתה לא יכול. חוקיות, זה החוקיות, צמצמתי אותך, השכל שלך מוגבל. אתה לא יכול בשכל מוגבל למצוא תשובה לראות את כבודי, אתה לא יכול בשכל מוגבל להבין מה זה הבורא. ואז מה משה עשה? משה לא יראה נפולה, הוא אמר, טוב, אם לא יראה אדם בחרה, אז לא צריך. עכשיו, ולמה זה בחינה אחת עם עניין ראש השנה? כי על ראש השנה דרך נחבר פה את העניין. כי על דבר אחד רבי נחמן אמר, ראש השנה שלי עולה על הכל. למה שרבי נחמן אמר על ראש השנה של הצוהר, רבי נחמן אמר, וגם אם אני אגיד למישהו לא לבוא אליה על ראש השנה, הוא צריך לבוא אליה על ראש השנה. גם אם הצדיק יגיד לך, אל תבוא אליה על ראש השנה, אתה עדיין צריך לבוא אליה על ראש השנה. רבי נחמן אמר בעוד איזה עניין, אמר, תדע לך, שבדברים של מסירות נפש, הצדיק צריך להגיד לך, אל תעשה, ואתה צריך לעשות בכל זאת. הצדיק יגיד לך, אל תעשה, שיהיה לך בחירה, ואתה צריך לבחור לעשות. בדברים של מסירות נפש חייב להגיד לך אל תעשה, אבל אתה צריך לבחור כן לעשות. עכשיו, מה קרה אצל משה? מה זה נקרא ראש השנה שלי עולה על הכל? הראש השנה, תכף רבי נחמן הסביר, זה לאחוז בשורשי הנשמות. זה נקרא ראש השנה שלי. השכל ששופט את העולם, שראש השנה זה בחינת משפט, השכל ששופט את העולם שזה הבורא, הוא בעצם הראש השנה, והוא עולה על הכל. ומשה אמר, רני נא את כבודך, אני רוצה להגיע לראש השנה. משה אמר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להיות אצלך בראש השנה. ומה הקדוש ברוך הוא אמר לו? לא, אני לא תוכל לראות את כבודי, לא יראה לי אדם בחי, יש פה חוקיות. זה מסירות נפש, אל תעשה את זה. ומשה היה לא יראה נפולה. כלומר, טוב, אם לא יראה לי אדם בחי, אז אי אפשר, מה לעשות? אם אי אפשר, יש חוקיות. למה זה נקרא יראה נפולה? כי יראה נפולה פירושו להתיירא מהחוק. מה זה נקרא יראה נפולה? להתיירא ממלאך, להתיירא משר, להתיירא מחוקיות, אתה צריך להתיירא מהשורש. מה אתה מתיירא מהביטויים של השורש? עכשיו, הצמצום של השכל הוא מלאך.
מה אתה מפחד מהצמצום של השכל? הברור כל יכול, הוא יכול לעשות שגם תהיה חי וגם תראה אותו, הברור כל יכול. כל יכול הבורא. רבי נחמן אומר, תדע לך על ידי האחדות שבין הצדיקים, בן אדם יכול למסור את נפשו ממש, ואף על פי כן להישאר בחיים. למסור את נפשו ממש ולהישאר בחיים. בן אדם יכול, הבורא יכול הכל. הבורא יכול לצמצם את עצמו ולהישאר אינסופי. אז גם אתה יכול להבין אותו ולהישאר בחיים. אבל זה צריך מסירות נפש. ומה הבורא אמר, מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תקשיב, ולא יראה נדם בך, אתה לא יכול לראות אותי. יש חוקיות שבחוקיות הזאת אתה לא יכול לראות אותי. אז מה משה עשה? משה התיירא. משה לא יראה. הוא התיירא מהחוקיות. הוא אמר, רגע, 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 בשכל אנושי אי אפשר להבין, לא יראה נדם בחי. מה המהות, דרך אגב, שלא יראה נדם בחי? לא יראה אדם בחי, פירושו שאתה לא יכול גם להבין את הבורא וגם בו זמנית להיות קיים. זה הכוונה לא יראה אדם בחי. כי יש הרבה טיפשים, כשאני אומר הרבה טיפשים, אני מתכוון לכל ה... תכף כל אחד ואחד יבין על מי אני מדבר. תכף רבי נחמן גם ידבר עליהם, על המפורסמים של השקר, שהם מסיבה מטופשת כלשהי, השכל שלהם מאוד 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 מצומצם, מאוד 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 מצומצם. שכאשר הם אומרים את המילה אני, כשאותו רב אומר את המילה אני, למה הוא מתכוון? הוא מתכוון לגוף שלו. מקבל הגוף שלו. ואז, כשהוא קורא את הפסוק, לא יראה לי אדם וחי, הוא באמת חושב שאחרי שבן אדם עוזב את הגוף, אז הוא פתאום רואה את הבורא. פתאום הוא מקבל תשובות לשאלות שבאות מחלה לפנו, פתאום הוא מבין את הכל. ואז, מה הוא חושב? הוא חושב שלא יראה לי אדם וחי, נכון, אבל אם אני אמות, אם אני אעזוב את הגוף, אני אוכל לראות את הבורא. והוא לא מבין, והוא כסיל גמור. אותם רבנים שמפרשים את זה ככה, הם כסילים גמורים. כי כשהבן אדם, זה כמו שהבן אדם יגיד, אם אני אוריד את החולצה שלי, אני אבין, אני אראה את הבורא. מה? איך? מה קשור? בן אדם לא יכול לראות את הבורא, לא בגלל הגוף שלו. בן אדם לא יכול לראות את הבורא, בגלל הגוף של הנשמה שלו. כי הגוף של הנשמה של האדם זה הבורא עצמו. הנשמה זה הבורא. לא, יש לנו ככה, יש לנו גוף גשמי. יש לנו גוף רוחני, הגוף הרוחני זה הנשמה, ויש לנו את הנשמה של הגוף הרוחני שזה הבורא. האדם מוגבל להבין את מהות הבורא לא בגלל הגוף הגשמי, האדם מוגבל להבין את הבורא בגלל האני שלו, בגלל הנשמה. אתה לא יכול להבין מה זה הבורא בגלל שיש לך נשמה. לא קשור בכלל אם יש לך גוף גשמי או אין לך גוף גשמי, זה בכלל לא קשור לסיפור. ולא יראה לי האדם וחי בשורשו, הכוונה היא שאתה לא יכול להבין את הבורא כל זמן שאתה כנשמה קיים. עולם האצילות זה התחלת הסבל. למה עולם האצילות זה התחלת הסבל? כי ברגע שהנשמה נאצלה עם האציל והיא צומצמה, באותו רגע כבר האדם לא יכול להבין את הבורא. לא יכול להבין את הבורא, זה כבר נפרדות מהבורא. אתה כבר חווה את החוסר שלמות. כי רק כאילו ידעתי ואיתי, ורק אז יש לך שלמות. ואם אתה לא ידעתי, כי אתה מצומצם, אתה לא ידעתי, אז אתה לא ידעתי, אז אתה מצומצם, אז אתה חווה חיסרון. בכל מקרה, לא יראה לי האדם בחי, זה בעצם הכוונה היא החוקיות של השכל, שאתה לא יכול גם להיות קיים כנפרד מהבורא, וגם להיות הבורא ואילו ידעתי מתים. אי אפשר שני דברים בו זמנית. וזה בעצם עכשיו, ואז מה קרה למשה? ואז שזה בשכל, שזה באנלוגיה גם לשכל, אמר אני מתיירא, אמר רגע רגע, אני מפחד, אני לא יכול, לא יראה לי אדם בחי, לא יכול לראות אותך. אבל מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, תקשיב, גם אם אני אגיד לך לא להיות אצל ראש השנה, וגם אם זה יהיה כרוך במסירות נפש, אז תמסור את נפשך, ותהיה אצלי בראש השנה. אם למשה לא היה יראה נפולה, הוא אומר, מה הבעיה? אני רוצה לראות את הבורא. קודם כל כעיקרון, ברגע שהבורא אמר למשה, תקשיב, לא יראה לי אדם בחי. יכול להגיד לו, תקשיב, אתה כל יכול, נכון? תעשה טובה, תסדר לי איזה קומבינה שאני גם יכול לחיות, אני גם יכול לראות אותך. אתה כל יכול. אתה בראת את העולם, צמצמת את עצמך. הכנסת את עצמך לשחק כתר דמצא אבותה, אתה מחייב ומעבב ומקיים את כל הבריאה כולה. אז מה, אתה לא, יפלא ממך דבר, אתה לא יכול לתת לי גם לחיות וגם לראות אותך? עכשיו, אם הוא היה מוסר את נפשו, זה המבחן. הקדוש ברוך הוא ניסה את משה, אמר, בוא נראה עד כמה הבחור הזה רציני, בוא נראה מה קורה איתו. לא. ניסה אותו, אמר, תקשיב, לא יראה לי אדם אחד, אתה לא יכול לראות אותי. עכשיו, מה הוא רצה? הוא רצה שמשה יגיד, אוקיי, קודם כל, ננסה להיכנס איתו במסע ברמת, אני אגיד לו, רגע, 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 תקשיב, אבל אני רוצה לראות אותך בכל זאת. מה זאת אומרת? לא יודע, נמצא איזה קומבינה, תעשה משהו.
שדרך אגב זה בחינה אחת עם זה שמשה רצה להגיע לארץ, אמר לו אל תוסף את הברל עוד בדבר הזה, או תהיה לי בבחינה של משה שרצה להגיע לארץ, הבחינה של הרי נעד כבודיך, והבחינה של הודיעה מנה דרכך, שהוא רצה לדעת את דרכי הבורא, רצה לדעת את החוקיות, רצה לדעת את השכל שיש מעל השכל, זה הכל בחינה אחת. אז הקדש ברוך הוא אמר לו, אל תוסף לדבר אליי עוד. לא, אל תנגש יותר, אי אפשר, אל תוסף, אתה לא יכול להיכנס לארץ, אתה לא יכול להגיע לארץ ישראל, אתה לא יכול לקבל את השכל העליון, שהוא בעצם נקרא ארץ ישראל, השכל הנקנה, אתה לא יכול לקבל אותו. ואז מה משה היה צריך לעשות? אז הקדש ברוך הוא אמר לך, אל תוסף לדבר אליי בדבר הזה. בסדר, אבל מה אתה לחוץ? תמשיך במסירות נפש, אז מה אם אומר לך שלא? איך שרבי נחמן אומר, הבן מלך אמר לבת המלך, לא, הבן במסירות נפש, אז מה אם אומר לך שלא? איך שרבי נחמן אומר, הבן מלך אמר לבת המלך, לא הבן מלך, הבן מלך והקיסר, אמר לה, אבל אביך לא מסכים, אבל אבא שלך לא מסכים שניפגש, כי הבן אדם רוצה במוחין, הבן מלך והבן הקיסר שם, הכוונה היא השכל של האדם, הבחור והבחורה, הכוונה השכלים, השני המוחין, השכל הקטן, השכל הגדול, מנסים להתחבר ולהביא דבורם. ואמר לה, אבל אביך לא מסכים, אבל אבא שלך לא מסכים שנראה אותו, אי אפשר לראות אותו, אמר לו, אף על פי כן. למרות שבורא עולם לא מוכן שאני אבין אותו, למרות שהוא צמצם את השכל האנושי שאני לא אבין אותו, אף על פי כן אני אבין אותו. אף על פי כן אני אבין אותו, ברצון אין סוף, רצון אין לא סיבה. אבל מה זאת אומרת? אבל למה אי אפשר להבין אותו? לא, רצון אין סוף, מבחינת קמץ, מעל הכל. אתה תבין אותו למרות הכל. אבל משה היה לו יראה נפולה. הוא פחד, אמר, רגע, אבל יש פה חוקיות. יש פה חוקיות. מה שהוא היה צריך לעשות בפועל, זה להגיד שבפועל כשאני מדבר על משה, הכוונה היא כל אחד ואחד צריך ליישם את זה לעצמו, כי כל אחד ואחד הרי מנסה להבין את מה שהיה לפני כל מה שהיה. כל אחד ואחד בתוך תוכו רוצה להבין את הכל. מה שקורה, שברגע שאדם מנסה להבין, הוא לא מצליח להבין. ומה זה נקרא לא מצליח להבין? פירושו, שכל אחד ואחד מנסה לקבל את התורה, זאת אומרת, מנסה לעלות לשמיים, להבין מה שהיה לפני הכל, ולא מצליח. אבל הוא אומר לו, אתה לא יכול, המלאכים אומרים לו, אתה לא יכול, מה זאת אומרת? איך אתה תבין אותנו? זה דבר מפוחד, אתה לא יכול להבין. ובן אדם צריך, קודם כל, תעשה מסב ומתן, תגיד רגע, אבל אתה כל יכול, נכון? אני רוצה לראות אותך בכל זאת, תעשה איזה טריק, תמצא איזה קומבינה. ואז הקדוש ברוך הוא יגיד לבן אדם, תקשיב, אין אפשרות, כך גזרה חוכמתי, אין אפשרות שתראה אותי, לא יראה לי אדם בחי. וכאן הקדוש ברוך הוא בודק את האדם, הוא בודק אותו. כי אם האדם רציני, באמת ובאמת רוצה לראות את הבורא, זה המבחן. מה המבחן? כי אם משה באמת היה רוצה לראות את הבורא, באמת היה רוצה להיכנס לארץ ישראל, באמת היה רוצה עוד ידע דרכך, להבין מפני מה צדיק ורע ורשע וטוב לו, מה שהוא היה אומר לקדוש ברוך הוא שאמר לו, לא יראה לי אדם וחי, אמר לו, אין בעיה, אז אני מוכן למות ולראות אותך. כי בכל מקרה אין שום משמעות לחיים שלי אם אני לא רואה אותך. אם אני לא רואה אותך, אין שום משמעות לחיים שלי. אבל משה לא אמר את זה. עכשיו, אם משה היה מוכן למות בשביל לראות את הבורא, היה נותן לו לראות אותו, ובמקרה גם היה נשאר בחיים. כי על ידי האחדות שבין הצדיקים, אתה גם יכול למסור את נפשך, וגם נשאר בחיים, ואתה גם יכול להביא את הבורא, ואתה גם יכול לקבל את השכל שמעל השכל, וגם נשאר בחיים, וגם נשאר כאן, וכו' וכו'. כמו שרבי נחמן מרמז בתורה ה', בהקשר של, עוד פעם, של משה ושל ראש השנה, שם רבי נחמן אומר, על ידי שבן אדם סורק את כל השכל שלו עד הסוף, והאהבתה תשגל תמיד, בשביל הבורא הוא עושה דברים שנראים כמילד השטותה. מה זה נקרא מילד השטותה? כי בשכל האנושי אתה לא יכול להבין את הבורא. ולנסות להבין את הבורא זה נקרא מעל השכל האנושי, נגד השכל האנושי, ולעשות מילד השטותה, הכוונה היא להגיד, אני טיפש, אני רוצה להבין את הבורא למרות שאי אפשר להבין. זה שיא הטיפשות, מה אתה מנסה בכוח להבין? אמרו לך אי אפשר להבין, מה אתה מנסה להבין? לא, אני טיפש, אני רוצה להבין בכל זאת. רבי נחמן אומר, אם אתה כל כך תרצה, על ידי זה זוכה להשיג את מה שמשה עצמו לא זוכה להשיג. מה שמשה בחייו, מה שהשכל לא יכול להבין, לא יכול להבין, אתה תבין את זה, רבי נחמן אומר, אתה יכול להבין את מה שמשה בחייו לא זוכה להבין. בכל מקרה הזה, למשה בעצם הייתה יראה נפולה. הוא פחד מהחוקיות, החוקיות של השכל. אמר לו, אחוז בכיסא כבודי. היינו שנתן השם יברך יצא לאחוז ולהתקשר בשורשי הנשמות שהם מבחינת כיסא הכבוד. מה זה אומר פרקטית? פרקטית זה אמר לו, תנסה לאחוז בכיסא כבודי, תנסה להבין את השורש של השכל. נכון שבשכל האנושי אי אפשר להבין,
אבל תנסה להבין את המהות של השכל, תנסה להבין מה זה השכל האנושי, תנסה להבין את זה. אם תבין מה זה השכל האנושי, על ידי זה אתה תגלה שמצד האמת אתה כבר מבין. זאת אומרת, לאחוז בשורש הנשמות, הכוונה לנסות להבין מה המהות של השכל, מה זה השכל הזה, מה זה הלוגיקה הזאת, שאיתה אי אפשר להבין את הבורא. מה זה הלוגיקה הזאת? מה זה חוקי הלוגיקה? מהי? כי חוקי הלוגיקה הם המלאך שמתעלל באדם. הלוגיקה, השכל, היא המלאך שמתעלל באדם, שלוקח את הנשמה שלו ומתעלל, מושך, מותח אותו, מתעלל בו מצד לצד. בן אדם צריך לקשר את המלאך לשורשו, להגיד, רגע, אבל המלאך הזה הוא רק ביטוי של הבורא, למרות שהשכל שלהם מצומצם. אבל אף על פי כן, אני יכול להבין את מה שהיה לפני, כי אני עשוי מהחומר של אין סוד בכבודו בעצמו כרגע. ועל ידי שאדם אוחז בשורשי הנשמות, על ידי שהוא מבין מה זה שורש הנשמות, מה זה שורש השכל, על ידי זה ממילא כל המלאכים מתבטלים בפניו. וזה בחינת, ויהי בין השם אלוקים את הצלע אשר לקח מן האדם וכו'. ויהי בין ראשי תיבות ותקטיב ותיב במקום נאמן, שוב בחינת ממשלה, כמו שתרגם הנתן על זה הפסוק, והמננה המרקל מהימן משמש באתר קיים. היינו בחינת ממשלה, הנ"ל שיהיה קיום כנ"ל, וזהו בחינת הצלע, שהיא בחינת חווה, אין כל חי בחינת כיסא הכבוד שלושה נשמות כנ"ל, שעל ידי זה יש לו כוח לעמוד בממשלה זו כנ"ל. מה שרבי נחמן פה מסביר, שהצלע, איך נבראה חווה? חווה נבראה מאדם. הצלע זה בעצם בחינת חווה. ומה החיות, מה מחיה בעצם את בחינת חווה? מה בעצם מחיה? עכשיו, מה זה חווה? חווה זה הכוונה צמצום. השכל של האדם זה נקרא בחינת חווה. הרצון של האדם זה נקרא בחינת חווה. השכינה זה נקרא בחינת חווה. החלל הפנוי זה נקרא בחינת חווה. כיסא הכבוד זה נקרא בחינת חווה. שורשי הנשמות, יש פה הרבה בחינות חווה, שזה האמת בחינת חווה בבחינה נמוכה, ופה במילה המבאר הצלע זה בחינת חווה בבחינת השורש דווקא. למה? כי חווה יש לה שתי בחינות. מצד אחד היא צמצום של אדם. חווה היא צמצום של אדם, היא נמוכה ממנו. מצד שני היא הייתה אין כל חי. אז מהפרספקטיבה של אין כל חי היא בכלל השורש. אז פה רבי נחמן דווקא מבאר שהצלע, למרות שזה בחינת חווה, רבי נחמן מלביש אליה את הבחינה של שורשי הנשמות. יש פה לכוחה שלה, הרי חווה זה בחינה נמוכה בכלל. נמוכה מבחינת אדם. למרות שרבי נחמן במקום אחר מבאר שבחינת חווה צריכה להיכלל בבחינת אדם. שזה אומר, בן אדם צריך להבין שהנפרדות זה בעצם שורשו באחדות. זה נקרא שבחינת חווה נכללת בבחינת אדם. שאדם בעצם מבין שהשכל זה בעצם רק צמצום של מעל השכל. כי אם השכל, אם בחינת חווה, השכל נפרד מבחינת אדם, שבן אדם באמת חושב שמה שהשכל אומר זה מוחלט, אז הוא סובל, הולך לו נגד רצונו. אבל אם בן אדם מקשר את השכל למה שיש מעל השכל, שזה נקרא מקשר את בחינת חווה לבחינת אדם, שזה אומר שהוא בעצם מבין שהשכל זה רק צמצום של מה שיש מעליו, אז ממילא החווה היא בחינת אם כל חי, כי אז יש הולדה בנקל, שזה בעצם בחינת חווה. נמשיך, וזהו אשר לקח מן האדם, היינו האדם העליון, כמו שכתוב, ועל הכיסא דמות כמראה אדם, והביאה אל האדם, היינו לאדם התחתון, של הדז יש לאדם כוח לאדם התחתון, הרבה ממשלה זו כאן, וזה שאמר, כן, מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, יש שתי בחינות אדם, יש אדם העליון ויש אדם התחתון. אדם העליון, הכוונה הקדוש ברוך הוא, אדם, או מי שרוצה שיגיד שזה הנשמה שנכללת בקדוש ברוך הוא, זה לא משנה, כל אחד שיגדיר את זה כשהוא רוצה. אדם קדמון, לפני הבריאה, אחד עם הבורא וכו' וכו'. כי על הכיסא, דמות כמראה אדם, על הכיסא זה בעצם הבורא, מי יושב על כיסא הכבוד הקדוש ברוך הוא. והביאה אל האדם, זאת אומרת, אם אתה לוקח את הבחינה של הקדוש ברוך הוא ומביאה אל האדם התחתון, שזה בעצם מבחינת חווה. כי לקח מן האדם, זה האדם העליון, והביא אל האדם, הכוונה האדם התחתון, בעצם מבחינת חווה, על ידי זה יש לך בעצם כוח להתגבר על המלאכים. וזה שאמר רב עמרם חסידא אל המלאך, אנא ביסרא ואנת אש, ואנא עדיף המלאך, כי לכאורה זה לא ברור. אמר לו, אני בשר ואתה אש ואני חזק ממך, רבי נחמן פה מבאר, ביסרא ראשי תיבות 60 דיבור בכרס אחד, דהיינו בחינת שורשי הנשמות, שעל ידי זה יש לו כוח שיהיה ממשלה מלאכים מבחינת אנא עדיפה מנח כנ"ל. מה זאת אומרת? שבעצם רב עמרם בסיפור שאמר לו
אנא ביסרא ואנת אש, מה השכל שמלובש בזה? הכוונה היא שעל ידי בחינת ביסרא אתה יכול להתגבר על האש, כי האש שורפת אותך. יש את האש ששורפת, שכל מי שמתקרב לנסות לראות את המלך הענב, כל מי שמנסה לראות את המלך הענב וסיפור על המלך הענב, מה קורה? הוא טובע. זה אותו בחינה של האש ששורפת אותך. יש אש שתצא מקרובים ושרפה אותה. אבל איך אתה יכול להתגבר על בחינת האש? איך אתה בעצם יכול? מה זה האש הזאת? האש הזאת זה בעצם השכל. המגבלה של השכל להבין דבר הזה בעצם האש. היא תגרום לך להשתגע, או תגרום לך, אני לא יודע מה תגרום לך. למרות שמצד אמת היא כבר גורמת, כן? שאנשים לא יחשבו שאם לא חוקרים את זה, את החלל הפנוי, אז הם נורמליים, כן? כי מצד האמת, כל זמן שבנם אין לו את השכל הנקנה, הוא לא נורמלי. כן? כרגע, ברגע הזה, כל אחד ואחד בתת מודע שלו מנסה להבין מה זה הבורא. ככה זה עובד. כל אחד ואחד בהשתוקקות הפנימי שלו זה להבין מה מהות הבורא כדי להיכלל בו על ידי הידיעה שלו. וכל אחד ואחד ממש ברגע הזה יש אש שאוכלת אותו. אש פירושו אש השכל, המגבלה של השכל להבין מה זה הבורא אוכלת כל אחד ואחד. החוקיות של השכל אוכלת את האדם. וכל אחד ואחד כבר כרגע הוא בבחינת משוגע, וכבר כרגע הוא בבחינת אפיקורס, וכבר כרגע הוא בבחינת מת. והדרך להתגבר על זה זה על ידי בחינת בישראל, על ידי שישים ילו בקרס אחד, שזה בחינת שורשי הנשמות. זאת אומרת, על ידי שאתה תחבר את עצמך לשורשי הנשמות, על ידי שתבין שכל אחד, שתבין שמצד האמת, למרות שדבר מפוחו יש ועין זה נפרדים אף על פי כן הם אחד, על ידי זה אתה בעצם יכול להתגבר על בחינת המלאך. אשר עצמו לשורשי הנשמות של ישראל, צריך לדע מקור כל הנשמות ומקור חיותן, מאחן כל נשמה ונשמה מקבלת חיות. קודם בעצם הסברנו שכדי שבן אדם יוכל, שתהיה לו ממשלה מלכים, לשם כך בעצם הוא צריך לקשר את עצמו לשורשי כל הנשמות. וכבר הסברנו מה זה אומר, ועכשיו בעצם רבי נחמן יבאר את העניין. רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה לקשר את עצמך לשורשי כל הנשמות, אתה אומר, אני רוצה להיות מקושר לשורש כל הנשמות, לשם כך אתה צריך לדע את המקור של כל הנשמות ומקור חיותה, מאיכן כל נשמה ונשמה מקבלת חיות. וכמובן, שבפשוטו, מאיפה כל נשמה ונשמה מקבלת חיות? כל נשמה ונשמה מקבלת חיות מהבורא. זה מה שאתה צריך לדעת. אם אתה תבין מה זה הבורא, כי לדעת שהנשמה מקבלת חיות מהבורא, זה לא מעלה ולא מוריד בקטע של תקשר עצמך לשורשי הנשמות. כולם יודעים במרכאות, שכל העולם כולו מקבל חיות מהבורא. אבל האם זה עזר למישהו במשהו? זה לא עזר אף אחד בשום דבר. לדם מקור כל הנשמות, הכוונה אתה צריך לדעת את זה, אתה צריך להבין מה זה אותו בורא שממנו כל הנשמות מקבלות חיות, מה זה מהות הבורא, אילו הידתי ביתיו, מה זה מהות הבורא, אתה צריך לדעת אותו כדי שתוכל להיות הוא, כדי שתוכל לחוות שלמות, לשם כך אתה צריך לדעת את הבורא, אתה צריך לדעת מה זה הבורא כדי שתוכל לחוות שלמות. כי מכאן כל נשמה ונשמה מקבלת חיות מהבורא. והעיקר, ועכשיו, מה בן אדם יעשה בפועל? אז בן אדם יגיד, טוב, איך אני יכול לקשר את עצמי לדעת את שורש כל הנשמות? אז רבי נחמן אומר, והעיקר, לדע כל מפורסמי הדור. כי אם אינו יכול לדע ולקשר עצמו בפרטיות עם כל נשמה ונשמה, צריך לקשר עצמו עם כל מפורסמי ומנהיגי הדור. כי הנשמות נחלקים תחתם, כי כל מפורסם ומנהיג הדור, יש לו כמה נשמות פרטיות השייכים לחלקו, וכשמקשר עצמו מפורסמים, הוא מקושר עם כל פרטי נשמות ישראל. מה בעצם רבי נחמן אומר כאן? קודם כל, מה זאת אומרת בפרקטיקה לקשר את עצמו לשורשי הנשמות של ישראל? אז קודם כל, אמרנו, כוונה להבין מה זה בעצם הבורא. זה נקרא לקשר את עצמו עם שורשי הנשמות. ואם ניתן את זה מאוד פרספקטיבה, אז אמרנו, הנשמות, לדוגמה, מה זה נשמות ישראל? נשמות ישראל, הכוונה, השכל של הבורא שנמצא בבריאה. זה נקרא נשמות ישראל. החיות שמחיה את העולם קיים בשביל ישראל, זאת אומרת, העולם קיים בשביל השכל, בשביל מה העולם קיים? בשביל הרצון, למה העולם קיים? בגלל הרצון של הבורא, כי הבורא רוצה שהעולם יהיה קיים. עכשיו, כשאנחנו רואים שהעולם קיים בשביל נשמות ישראל, הכוונה היא הרצונות של הבורא שמלובשים הבריאה. השכל של התורה של הבורא שמלובשת הבריאה, זה הכוונה נשמות ישראל. ובן אדם צריך לדע, לקשר את עצמו לשורשי הנשמות, בן אדם צריך להגיע למצב שהוא תמיד יהיה מחובר לשורש הנשמות. שבכל דבר ודבר שקורה לו בעולם, שהוא תמיד יבין איך בזה מלובש הבורא. מה השכל של הבורא שמלובש בדבר הזה? בכל דבר ודבר.
בכל דבר ודבר, בכל צמצום בעולם, יש תמיד איזה שכל מסוים. אדם צריך לגלות מה זה אותו שכל שמלובש בכל דבר ודבר. שזה נקרא לדעת מקור כל הנשמות ומקור חיותן. לדעת, מה מחיה את הדבר הזה? נגיד שמישהו עכשיו יש בחדשות איזה משהו. בן אדם צריך ליהנות מזה, צריך ליהנות משהו מהחדשות, צריך ליהנות ממישהו מקלל אותך. אתה צריך ליהנות מזה שמישהו מקלל אותך, הוא משבח את המלך בכלל. עכשיו, איך אתה יכול להפוך את הקללה שקיללו אותך לשבח של המלך, איך אתה יכול? וליהנות מזה, או לקבל חיות מזה שמישהו קילל אותך, לקבל חיות מזה שקרה נגד רצונך, איך אתה יכול? על ידי שאתה יודע את שורש הנשמה של הדבר, על ידי שאתה מבין מה השורש, מה השכל שיש בדבר הזה, ככה אתה בעצם מחיה את עצמך עם השורש שמלובש באותו דבר. עכשיו, מה יגיד? שזה בעצם אומר, בן אדם צריך להבין את הסיבה של כל דבר ודבר שקורה בעולם. זה בעצם הכוונה. עכשיו, מה יגיד בן אדם? אדם יגיד, כן, אבל אני לא יכול להבין את כל המציאות, אבל אני לא יכול להבין את כל התהליכים, אבל אני לא יכול להבין את כל השכלים. אז מה רבי נחמן אומר לו? רבי נחמן אומר לו, בעיקר לדעת כל מפורסמי הדור, שם כל בפשיטות, הכוונה היא, תקשיב, אם אתה לא מסוגל לקשר את עצמך לשמות ישראל, תנסה לקשר את עצמך למפורסמים. כי הנשמות מקושרות אליהם, אם תקשר את עצמך למפורסמים, המילה גם תהיה מקושר לנשמות שתחתיהם. אבל הפירוש הוא, הכוונה היא, אם אתה לא מצליח להבין את החוקיות שלפיו פועל כל דבר בעולם, אז תנסה להבין את החוקיות הכללית שלפיה פועל העולם, וממנה תתחבר לשורש. זאת אומרת, איך זה עובד? נגיד בחוקה פיזיקה, יש חוק אחד, שהוא הרצון של הבורא. מתחתיו מתפצלים חוקים, מתחתיו עוד חוקים, מתחתיו עוד חוקים, מתחתיו עוד חוקים. רבי נחמן אומר, אתה צריך לדעת לקשר את עצמך לשורש נשמות ישראל. מה זאת אומרת? יש לנו חוק אחד, שהוא מתפצל למלא חוקים, מלא חוקים, מלא חוקים, עד שבא לידי ביטוי בכל דבר ודבר שקורה בעולם. זה נקרא בעצם השורש נשמות ישראל שמלובש בכל דבר. עכשיו, בן אדם צריך להגיע למצב שבכל דבר ודבר שקורה לו ברמה האחרונה של הנפרדות, שהוא יראה איך בזה מלובש השורש הראשון, הרצון הראשון. זה מה שבן אדם צריך להגיע. עכשיו, אלא מה? שבן אדם לא יודע לעשות את הקשר שבין הדברים. הוא לא יודע איך עכשיו בדבר הזה מלובש הבורא. אז מה רבי נחמן אומר לו? רבי נחמן אומר לו, תנסה להבין את החוקיות הכללית שלפי הפועל העולם. כי מה אמרנו? אמרנו שמלאכים זה מבחינת החוקיות שלפי פועל העולם. ומי שרוצה לשלוט על המלאכים צריך לאחוז בשורש של המלאכים, שזה בעצם הבורא. ואיך תצליח להגיע לשורש? על ידי שתנסה להבין את החוקים הכלליים שלפיו פועל העולם. כי יש, ניתן דוגמה. נגיד לדוגמה, בן אדם רע לו בחיים. אחת מהסיבות שרע לאדם בחיים זה כי יש לו בעיות עם המערכת יחסים עם אשתו, עם הילדים שלו, עם השכנים שלו, עם הבוס שלו. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שהמלאכים שולטים על האדם. החוקיות של מערכת היחסים, היא שולטת על האדם, היא מבלילת את האדם. רבי נחמן אומר, אתה צריך לשלוט על המלאכים, אתה צריך לשלוט על החוקיות של המערכות יחסים, אתה צריך להיות מעל החוקיות. למה? כי אם רע לך, זה בגלל שאתה חורש עם מישהו שולט עליך. אתה צריך להיות בשורש, שאתה שולט על החוקיות, לא החוקיות שולטת עליך. ואיך תגיע לזה? על ידי שתבין את החוקיות שיש בכל תא תהליך. זאת אומרת, שאם נגיד אשתך צעקה עליך, אתה צריך להבין מה השכל שבגללו היא צעקה עליי. אם הבוס שלך החמיץ עליך פנים, מה השכל שבגללו הבוס שלי החמיץ עליי פנים? זה בעצם הכוונה להבין את שורשי נשמות ישראל שיש בכל דבר. לקשר את עצמך לשורש. כי בסופו של דבר, אם אתה תבין את הכל, בסופו של דבר אתה תגיע לבורא. עכשיו, אני אומר, כן, אבל אני לא יכול להבין את כל הפרטים האלה. אז מה נעשה? ומה שבעצם רבי נחמן אומר זה תנסה להבין את המפורסמים. מה הכוונה המפורסם? תנסה להבין מה אתה יודע. לדוגמה, אם אשתך צעקה עליך, אתה אומר, לא מבין למה היא צעקה עליי, רע לי, צעקה עליי, למה? הולך לנגד רצוני, צעקה עליי. אוקיי, אתה לא יכול להבין מה הנשמת ישראל שמלובשת במה שהיא צעקה עליך, איזה שכל מלובש, איך הבורא בכבודו ובעצמו, איך השבח שלו מלובש בזה שאשתך צעקה עליך. איך השבח של הבורא מלובש בזה שאשתך צעקה עליך? איך זה מלובש? אתה לא יכול להבין. אז רבי נחמן אומר, תנסה להבין את המפורסמים, תנסה לגלות את מה שאתה כן יודע. לדוגמה, תשאל את עצמך, למה בכלל אנשים צועקים אחד על השני? למה בכלל אשתי צועקת עליי? בוא נניח, נגיד לדוגמה, למה אשתי צעקה עליי דווקא בצורה הזאת, זה הצמצום האחרון.
עולם הרגשתי ככה, כשהיא צעקה עליי ככה, זה הצמצום האחרון מעליו. זה נגיד למה אשתי בכלל צועקת עליי. מעליו, המלאך שמעליו, החוקיות שמעליו זה למה בכלל אנשים צועקות. החוקיות שמעליו זה למה בכלל בני אדם צועקים. החוקיות שמעליו זה בעצם למה בכלל יש תהליכים של אלימות. החוקיות שמעליו יש עוד חוקיות ועוד חוקיות עד שתגיע לשור. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, אם אתה לא מצליח ואתה לא מסוגל להבין את הפרטים של כל דבר, אז תנסה להבין את החוקיות הכללית. קודם כל, לפחות תנסה להבין את החוקיות הכללית. באופן כללי, למה בכלל אנשים צועקים? למה, מה, מה הסיבה? מה מניע אותם? תנסה להבין ולהעמיק ולהעמיק ולהעמיק, כי זה מקושר לשורש. ואם תגלה את החיבור הזה, בסופו של דבר גם תראה איך זה בא לידי ביטוי בתהליך הסופי. זה נקרא לדע את המפורסמים. זה הכוונה לדע את המפורסמים. ורבי נחמן עכשיו מוסיף ואומר, זאת אומרת, לדע את המפורסמים פירושו להבין את השכלים, את החוקיות שהיא בין החוקיות הראשונה, שזה הרצון של הבורא, לבין החוקיות האחרונה, שזה בעצם הדברים שקורים לך ביום יום. באמצע יש עוד שכלים מסוימים. ורבי נחמן מוסיף ואומר, אך צריך לדע ולהכיר את המפורסמים, כי יש כמה מפורסמים שהם בשקר. והם רק על ידי הזות, כמו שאמרו באותה זיכרונם לברכה, הזות, מלכות בלא תאגה. הזות זה מלכות בלא כתר. מה רבי נחמן אומר פה? רבי נחמן אומר, אמרתי לך שאתה צריך להכיר את המפורסמים, אבל אתה צריך לדעת איזה מפורסמים אתה מכיר, כי יש מפורסמים שהם על ידי שקר. מה זאת אומרת מפורסמים שהם על ידי שקר? הכוונה היא שבפועל בן אדם אומר, כן, אני מבין את החוקיות למה יש לי צועקת עליי, אני מבין את החוקיות, אני מכיר את המפורסמים, אני יודע את החוקיות השכל המפורסם למה יש לי צועקת עליי, אני יודע למה אנשים צועקות. אבל רבי נחמן אומר, זה, אתה צריך לדעת להבדיל מה זה שכל אמיתי ומה זה שכל של שקר. כי יש שני סוגי מפורסמים. יש מפורסמים שהם בשקר ויש גם מפורסמים אמיתיים. מצד האמת, המפורסם היחיד האמיתי בעולם זה הקדוש ברוך הוא. רק השכל של הקדוש ברוך הוא זה המפורסם היחיד האמיתי. כל השאר, כולל כל השאר, כל השכלים, לא רק כל האנשים שיש בעולם שזה שקר, לא רק כל העולם זה שקר, אלא כל השכלים שמנהלים את העולם זה שקר. כולם זה מפורסמים של שקר. כולם לוקחים קרדיט על משהו שלא מגיע להם. אם לדוגמה, האש שורפת את הנייר, ואומרים, למה הנייר נשרף? כי האש שרפה אותו. זה נקרא מפורסמים של שקר. איפה פה מפורסם של השקר? האש! היא המפורסם של שקר, היא מפורסמת כזאת ששורפת ניירות, אבל זה לא נכון, זה לא האש שרפת הנייר, זה הבורא עכשיו רוצה שהנייר יהיה שרוף, מה זה בכלל קשור לאש? הבורא רוצה שיהיה אש, הבורא רוצה שיהיה נייר, ועכשיו הבורא רוצה שהנייר יהיה שרוף, מה זה בכלל קשור לאש? כל החוקיות של העולם זה נקרא מפורסמים של שקר, כל חוקי הטבע זה נקרא מפורסמים של שקר, כל השכל של העולם, השכל של האדם, השכל של האדם זה מפורסם של שקר, כשבן אדם אומר, הנה ימינה, הנה שמאל, זה נקרא מפורסם של שקר. למה? כי הבחינת מקום אצלך, המקום והזמן, הם מפורסמים של שקר. מי המפורסם היחיד האמיתי בעולם? הקדוש ברוך הוא. מי מסתיר את הקדוש ברוך הוא? המקום והזמן. כי יש הרבה אנשים טיפשים שחושבים שהם חכמים גדולים. הם אומרים, כן, יש הרבה אנשים כופרים בעולם, אבל אנחנו אנשים מאמינים. אנחנו יודעים שיש הקדוש ברוך הוא, לא רק שהם... הם עוד לוקחים קרדיט שהם עוד יודעים שיש הקדוש ברוך הוא. ובעצם אני מדבר על כולם, כן? על כולם חוץ ממי שתכף, חוץ ממי שיודע, תכף נסביר את, את העניין. העניין הוא שמצד האמת, כולם, כולל כולם, כופרים בקדוש ברוך הוא. כל מי שחושב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא כופר בקדוש ברוך הוא. כי הוא מצמצם את הקדוש ברוך הוא. לכן רבי נחמן אומר שלעתיד לבוא יחזרו בתשובה, יעשו תשובה על תשובה. על זה שהגשים את הקדוש ברוך הוא. מי אתה שתחשב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם? הרי מבחינתו אין בכלל שינוי בלפני לאחר. איך בכלל חשבת שהוא ברא את העולם, אם מבחינתו בכלל אין עולם? אם מבחינתו אין עולם, אז איך חשבת שהוא ברא את העולם? אתה צמצמת אותו. אתה כפרת בבורא האמיתי, כי הבורא האמיתי הוא אחד. ואתה אמרת, לא, הבורא רצה לברוא את העולם. זה נקרא כפירה. אתה בעצם הענשת עם א', עשית האנשה לבורא. כאשר בן אדם אומר, הבורא רצה לברוא את העולם, זה כפירה. כי אתה בעצם הפרדת בין האור לבין הרצון שלו. כשאמרת הבורא ברא את העולם, אתה כופר. למה אתה כופר? כי אתה בעצם מפריד בין הבורא לבין הבריאה, אתה כופר. ובעצם הכפירה שכולם כופרים בה זה הכפירה של השכל, כי הצמצום של השכל, שבעצם אומר את המילה אני, הוא כופר.
מה זה אני? למה יש אני ולא אני? הרי הכל זה אחד. איך מיכל בן אשר אומר את המילה אני? מה זה אני? מה זאת אומרת אני? הרי יש רק אישות אחת שהיא אני ואין עוד מלבדה ואין אני ולא אני. מה זה אני ולא אני? מיכל, מה זה אני ולא אני? הבורא לא אומר אני ולא אני, כי אצלו זה הכל אחד. עכשיו, שבן אדם אומר את המילה אני, והוא חווה נפרדות ממשהו כל, שבן אדם אומר אני ואתה, אני ואתם נגיד, שבן אדם אומר כזה דבר, הוא כופר. למה הוא כופר? כי הוא חווה את הנפרדות מהבורא. ולכן כולם כופרים, כולם כולל כולם, כופרים, ולכן רבי נחמן אמר שגם את הרבנים הכי גדולים צריך להחזיר בתשובה, את כולם, גם את הגויים, כולם, וגם את הרבנים, כולם בחבילה אחת, את כולם צריכים להחזיר בתשובה. כי כל זמן שבן אדם חווה את המקום והזמן, כל זמן שבן אדם אומר ימינה ושמאלה, לפני ואחרי, הוא עדיין מצומצם וכופר בבורא. כי אם ידעתי היטיב, וידעתי, כמובן שזה הדרך החיוב, כי הרמב״ם שלא היה חכם גדול, אמר, אילו ידעתי ביטיב, אין אפשרות לדעת אותו, כי אילו ידעתי ביטיב, בדיוק כמו משה. לא, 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 לא ידעתי אדם בחי. כי אם נראה לי, לא חי, לא ידעתי אדם בחי, אילו ידעתי ביטיב. אבל רבי נחמן אומר הפוך. רבי נחמן אומר, אילו ידעתי ביטיב, ולכן תדע אותו, ותהיה הוא. זה מה שרבי נחמן יודע. הפוך בכלל. כי בוא נקשר את זה לעניין הרמב״ם, כי רבי נחמן אמר, יש דברים שהם בסוד. ולעתיד לבוא הם יהיו מפורסמים. אבל מה הוא אמר את זה באיזה הקשר? אמר את זה בהקשר של הרמב״ם. כי הרמב״ם נחשב לחכם מאוד גדול, חכם, חכם, גם בגשמיות, גם ברוחניות, עכשיו לחכם מאוד גדול, היד החזקה, היד החלשה. זה שרירים. ורבי נחמן אומר שמי שלומד מורה נבוכים רואים על הפנים שלו. כי הרמב״ם היה אתאיסט גדול. הרמב״ם היה אתאיסט גדול. מצד האמת כולם אתאיסטים. כי אף אחד לא מבין מה זה הבורא, אז כולם כופרים הבורא. אבל הרמב״ם היה רואים על הפנים שלו. כי הרמב״ם היה אתאיסט גדול. הרמב״ם היה אתאיסט גדול. מצד האמת כולם אתאיסטים. כי אף אחד לא מבין מה זה הבורא, אז כולם כופרים הבורא. אבל הרמב״ם היה הכופר הגדול ביותר. לא הכופר הגדול ביותר, לא ניתן לו את הקרדיט שהוא גדול ביותר, אבל היה כופר גדול. למה? כי בספר מורה נבוכים, הרמב״ם מתעסק בחקירות, חקירה כזאת וחקירה כזאת, וכל החקירות שלו היו בשכל, כי הרמב״ם עבד אלילים. למה הרמב״ם עבד אלילים? כי הרמב״ם בספר מורה נבוכים ניסה להוכיח בשכל שהבורא קיים. זאת אומרת, שכאשר הרמב״ם, ונניח שהוא חשב שהוא הצליח להוכיח, רבי נחמן התחייב שלא רק שאי אפשר להוכיח שהבורא קיים, אלא שאם תנסה להוכיח תגלה שהוא לא קיים. כי הבורא הוא בכלל נגד השכל, איך אתה יכול להוכיח שהוא קיים ובכלל הוא נגד השכל? ובזה כמובן נכללים כל החוכמולוגים שחושבים שיש להם הוכחה שהבורא קיים. תכף נסביר את העניין. כי הרמב״ם חשב, וזה לא דווקא הוא, זה כל שאר החכמים שהולכים בדרכו, שמנסים להוכיח שהבורא קיים. הוא חשב שהוא הוכיח בשכל שהבורא קיים, והוא חשב שהוא הצליח להוכיח בשכל שהבורא קיים, זה מה שהוא עשה בספר מורה נבוכים. וזה אומר שכאשר הרמב״ם חשב שהבורא קיים, למי הוא התכוון? הוא התכוון לאותו בורא שהוא הצליח להוכיח בשכל שהוא קיים, זאת אומרת שהוא עבד אלילים. כי הבורא האמיתי הוא בכלל לא קשור לשכל שלך. הבורא האמיתי הוא קיומו לא תלוי בשכל שלך. מה אתה חושב שהבורא תלוי בשכל שלך? מה, ואם השכל שלך מחר ישתנה, אז הבורא לא יהיה קיים? כמה טיפשות, כמה טיפש צריך להיות בן אדם לחשוב, כדי לחשוב שהבורא קיים בזכות הוכחה לוגית שלו, או שהוא יוכיח שהבורא קיים. כי אם אתה מוכיח שהבורא קיים, אז קיומו של הבורא הוא לא אינסופי. כי קיומו הוא אפשרי המציאות, כי קיומו תלוי בשכל שלך בכלל. והרמב״ם בעצם, כמו רבים וטובים אחרים, דיינו כמו כולם, כולם הכוונה כולם כולל כולם, היה אתאיסט. למה אתאיסט? כי הוא האמין, כי הוא לא ידע את הבורא, הוא לא ידע מה זה, הוא אמר, אי אפשר לדעת את הבורא, אילו ידעתי ביטיב, כי באמת הוא לא ידע, כי זה אותו בחינה, כי הרמב״ם אמר, אילו ידעתי ביטיב, אי אפשר לדעת אותו. כי הרמב״ם משתמש בשכל שלו, ומאחר שהרמב״ם משתמש בשכל שלו, אז היו שתי טעויות, אחד, שהוא אמר אילו ידעתי ביטיב, ולכן אני לא יכול לדעת אותו, כי השכל שלי מצומצם, אני לא יכול לדעת אותו, בדיוק אותה טעות שטעה משה, שאמר לא ירים ידיים בך, אז הוא ירים ידיים. מה אתה מרים ידיים? תילחם. תגיד לקדוש ברוך הוא, אני מוכן למות ולראות אותך. מה אתה ישר מסוג בחור? מה אתה מפחד? כנס קדימה. במסירות נפש, אז מה הם אמרו לך, אל תבוא אצלי לראש השנה? תבוא. אמרו, קדוש ברוך הוא אומר לך, אל תראות אותי. תגיד לו, לא, אני כן רוצה לראות אותך. מה הבעיה? אני מוכן למות כדי לראות אותך. אבל הרמב״ם שואה בבחינה שהוא לא ידע להשתמש מעל השכל שלו, לכן הוא גם כן כתב את המורה נבוכים והוא ניסה להוכיח שהבורא קיים בשכל שלו, ורבי נחמן התלוצץ
מהספר הזה, תלמד לך למה, אתה באמת חושב שהבורא זה משהו שכלי, שהבורא בשכל המטופש שלך, אתה באמת חושב שאתה יכול להבין מה זה הבורא? הבורא זה בכלל משהו אחר, לגמרי, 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 לגמרי. וכל זמן שאין לאדם את השכל הנקנה, את השכל שמעל השכל, הוא בכלל לא מבין מה זה הבורא. מה לך ולבורא? מה בכלל אתה מבין מה זה הבורא? הרי אין לך בכלל את השכל הנקנה, אתה לא מבין מה זה הבורא. וכל מי שחושב, כל מי שאומר, כל מי שאומר שהבורא ברא את העולם, הוא גם אתאיסט, כי אילו עדתים ועיתים, רבי נחמן אומר שיש חמישה דברים שנבדל מדעו ומדענו, חמישה דברים. ורק, עכשיו, זה נכון שבפרספקטיבה מסוימת כולם מאמינים בבורא, וגם בתוך הכפירות נמצא בכלל השבחים של הבורא, והבורא נמצא בסרט כתרד אמצא אבותה, ולכן כאשר אני אומר שכולם אתאיסטים, אני בעצם בא לומר שכולם בבחינה מסוימת אתאיסטים, כי מצד שני גם אתאיסטים בבחינה מסוימת הם מאמינים. כולם מקושרים לשורשם בצורה כזו או אחרת, אבל מצד האמת, כולם הם אתאיסטים, כולם כופרים. והרעיון הוא לגבי הנושא של המקום והזמן, כי כל זמן שהאדם חווה מקום וזמן, כל זמן שהוא אומר ימינה ושמאלה, עדיין אין לו את השכל של הבורא, שהוא נמצא בפרספקטיבה של האין מקום. למרות שמצד האמת, הבורא הוא הרבה יותר מעל האין מקום. הבורא זה לא אין מקום. אצל הבורא יש מקום וזמן, אבל זה בכלל בחינה אחרת, וזה משהו אחר לגמרי, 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 לגמרי. גם להגיד שהבורא זה אין מקום. עכשיו אני אחדד יותר מזה. לא רק שמי שחווה מקום וזמן הוא כופר בבורא, אלא כי הוא לא יודע מה זה הבורא. אם היית יודע מה זה הבורא, היית חווה את המציאות כמותו. זה הרעיון של החמישה דברים שנבדל מדעו ומדענו, שאם תיכלל בבורא, יהיה לך אותם, וזהו. אבל לא רק שמי שחווה מקום וזמן הוא כופר בבורא, אלא גם מי שחווה אין מקום וזמן, גם הוא כופר בבורא. גם הוא כופר בבורא. למה? כי לומר שהבורא הוא מעל הזמן, ולומר שהבורא הוא מעל המקום, גם זה כפירה בבורא. כי צמצמת את הבורא, הגבלת אותו להיות במעל מקום הזמן. הבורא הוא לא מוגבל, הוא החיבור של המקום בזמן, בו זמנית לחיבור של אין מקום בזמן, בו זמנית בשניהם. למרות שמצד אמת גם זה ההגבלה שלו, כי גם להגדיר אותו בצורה כלשהי זה גם ההגבלה שלו. בכל מקרה, הרעיון הוא שכל זמן שיש לאדם שכל אנושי, הוא בעצם כופר. ומצד האמת, מי שרוצה עכשיו את האמת, האמת האמיתית שכולם כופרים וזה בסדר גמור, זה מה שאני מחדש עכשיו. כי העולם לא יכול להתקיים רק באחדות הבורא. כי אם הכל היה אחד, לא היה עולם. והבורא צמצם את השכל שלו, הבורא בכוונה עשה כפירות ואפיקורסות כדי שהעולם יהיה קיים. העולם קיים בזכות זה שיש כפירות ואפיקורסות. אם לא היה כפירות ואפיקורסות, לא היה עולם. כל הקיום של העולם תלוי בכך שיש שכל מצומצם. רק בזכות שאפשר לכפור בבורא, רק בזכות זה העולם קיים. כי אם כולם היו חווים את המילה אני שזה הבורא, אין שום חיות לעולם, אין שום קיום לעולם, אין שום דינמיקה, אין שום דבר. ולכן, זה טוב שיש כפירות אפיקורסות. זאת אומרת, למרות שנכנסתי בכפירות אפיקורסות, אבל זה טוב שיש כפירות אפיקורסות, כי בזכות הכפירות אפיקורסות אפשר לדבר, כי כל דיבור שאנחנו מדברים, כל שכל, כל מחשבה היא כפירה. כי אם אתה חושב על משהו, הוא מצומצם, ואם הוא מצומצם, הוא לא הבורא. אז הרחקת את הבורא למחשבה שלך. וכל מחשבה, וכל רצון, כי הבורא הוא רצון אינסוף. אם יש לך רצון למשהו, זה כפירה בבורא, צמצמת את הרצון של הבורא. כל רצון, המחשבה, הרגש, פעולה, תנועה, אישות, הכל זה כפירות. ובזכות זה קיים העולם. אלא מה? שכאשר בחינת חווה מחוברת לבחינת אדם, זאת אומרת, כאשר אתה מבין שכל הכפירות והאפיקורסות שבעולם זה בכלל שבחים של הבורא, אז ורק אז אתה שולט על המלאכים. אז ורק אז אתה שולט על המלאכים. אבל אם אתה חושב בטעות, אם אתה נצמד למפורסמים של שקר, אם אתה חושב שכשאתה אומר את המילה אני, זה באמת יש אני ולא אני, אם אתה באמת חושב שזה אמיתי, האני והלא אני, אז אתה הולך אחרי המפורסמים של שקר. ולכן רבי נחמן אומר, אתה צריך לדעת ולהכיר את המפורסמים, כי יש מפורסמים שהם בשקר. לדוגמה, השכל של האדם זה מפורסם של שקר, הנשמה של האדם שכולם משבחים אותה היא מפורסם של שקר. כי מצד באמת הנשמה היא בכלל באחדות עם הבורא. אחדות מוחלטת. מה זאת אומרת אחדות מוחלטת? שאין נשמה. אין נשמה. למה אין נשמה? כי יש רק הבורא, אין נשמה. ואם אתה אומר שיש נשמה ויש הבורא, ואתה אומר, כן, הנשמה זה רק חלק מהבורא. אז הפרדת בין הבורא לבין הנשמה, הפרדת בין הבריאה לבין הבורא. אתה שקרן. למה? כי על ידי אמת,
מכליל את הבריאה ולפני הבריאה, על ידי שיקר מפריד את הבריאה מהבורא. בשורה התחתונה, כשבן אדם מחובר למפורסמים של שקר, כשבן אדם מחובר לשכל שלו, לחוקי הלוגיקה, כשבן אדם מחובר לחוכמות שלו, שזה אומר בעצם כולם, כשבן אדם חווה מקום וזמן, הוא בעצם הולך אחרי מפורסמים של שקר, ואני אסביר, על מה זה עוד, נחדד את זה מאוד כיוון, כי הישות היחידה שקיימת זה הבורא. הישות היחידה שקיימת זה הבורא. היחיד שקיים, אין עוד מלבדו, ובזה נגמר הדיון. אלא מה? שברגע שאדם חווה את המקום, חווה במרחב מקום, חווה מרחב זמן, הוא בעצם חווה ישות שהיא לא הבורא. הוא בעצם הולך אחרי מפורסם של שקר, כשבן אדם אומר, אני רוצה ללכת לשם. מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, כל הנסיעות של האדם הם פגם האמונה. כי אם אתה עכשיו רוצה לנסוע לאומן בראש השנה לאומן, למה אנשים נוסעים לאומן בראש השנה? כי אין להם אמונה. למרות שבפרספקטיבה מסוימת, כן, יש להם אמונה בסתר, והם רואים את הקדוש ברוך הוא מלובש בצדיק, והם רוצים להתקרב אליו, הם חושבים שהוא אמר, וכולי וכולי, הם נוסעים לאומן. אבל מצד האמת, האנשים שנוסעים לאומן בראש השנה, זה אנשים שהם אתאיסטים כמו כולם. למה? כי הוא באמת חושב שיש הבדל בין X ל-Y, הוא באמת חושב שיש הבדל בין פה לשם. הוא לא קולט שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, הוא לא קולט את זה. הוא הולך אחרי מפורסם של שקר. מה המפורסם של שקר שאחריו הולך האדם? אז קודם כל, הוא הולך לאומן. אומן זה נקרא מפורסם של שקר. הוא באמת חושב שרבי נחמן זה הגוף שלו, כי אם הוא מבין שרבי נחמן זה השכל שלו, והיה רוצה להיות אצל רבי נחמן בראש השנה, אז הוא היה מליקוטי מוהר"ן. זה נקרא להיות אצל רבי נחמן בראש השנה. ואני יודע שיש כאלה שיגידו כן, זה כפשוטו וכו' וכו', גם זה נכון, אבל בשורש אין שום משמעות, גם לרבי נחמן אין שום משמעות, כי גם ליקוטי מוהר"ן זה מיותר. צריך להיות בשורש בכלל ללמוד את תורת השם, תורת עתיק הסתימה, מה אתה לא מבין בכלל ליקוטי מוהר"ן? אבל בכל מקרה, החוויה של האדם את מרחב המקום היא עצמה ללכת אחרי מפורסם של שקר. כשאתה אומר, אני רוצה ללכת לשם, אתה בעצם הולך אחרי מפורסם של שקר, כי אתה בעצם מאמין, אתה בעצם חווה את המרחב המקום, אתה בעצם חווה את מרחב הזמן. זה נקרא שאתה הולך אחרי מפורסם של שקר, כי יש רק הקדוש ברוך הוא, אבל אתה הולך אחרי מפורסמים. מי המפורסמים של שקר הראשונים? הזמן והמקום. הם שני המפורסמים הכי גדולים בעולם. אף אחד לא מטיל פקפוק בקיומם של הזמן והמקום. ומי עוד מפורסם של שקר? הישות של האדם, שומר אני, שומר אני רוצה, שומר אני חושב, שומר אני חושב, אני מרגיש, הרגש זה מפורסם של שקר, המחשבה היא מפורסמת של שקר, הרצון הוא מפורסם של שקר, הישות היא מפורסמת של שקר, כל אלה מפורסם של שקר. ואז כשבן אדם הולך אחרי מפורסם של שקר, אז ברור שהוא לא ישלוט על המלאכים, כי אם אתה אומר אני ואתה חושב שאתה זה הגוף שלך, אז ברור שאתה טיפש מטופש. אבל אם כשאתה אומר אני, אתה חושב שאתה זה הנשמה שלך, אז אתה גם טיפש, אתה גם סובל, כי אתה בעצם איזשהו מצא. אתה לא קולט שאתה סמיכה לבורא בכלו ובעצמו, אז ממילא אתה שולט על המלאכים. עכשיו רבי נחמן אומר, אוקיי, זה בעצם כבר היה סוף הסיפור. עכשיו רבי נחמן אומר, אז אתה צריך, כדי לשלוט על המלאכים, אתה צריך לאחוז בשורשי הנשמות, ואתה צריך להיזהר שאתה לא הולך אחרי מפורסם של שקר. עכשיו רבי נחמן אומר, ולהכיר את המפורסמים, את זהו על ידי הזאת, ואני אומר, כל הזמן, איך אני יכול לדעת איזה שכל שלי אמיתי ואיזה שכל זה לא אמיתי? כי יש הרבה אנשים שהם בטוחים, שהם יודעים את האמת. הוא אומר, אני מבין שהכל אחד, הוא בטוח שהוא מבין את האמת. לא נכון. מי שחושב שהכל אחד, הוא גם הוא כופר. כי הבורא, האחדות שלו יותר גדולה מהאחדות שלך בשכל. זאת אומרת, אם בשכל אתה אומרים שהכל אחד, הבורא יותר גדול מזה. אם אתה חושב שאתה יודע את הבורא, אז עדיין לא יודע שום דבר. אם אתה יודע אותו בשכל. מה זה נקרא לדעת אותו לא בשכל, זה סיפור אחר, אבל בוא נתקדם. ולהכיר את המפורסמים בזהו על ידי הזאת, הוא על ידי בניין ירושלים, שהוא בחינת הלב, כי ירושלים בחינת יראה שלם, היינו שלמות היראה גלייה בלב, כמו שאמרו רבותינו זכרנו לברכה, דבר המסור ללב, נאמר עובר לנתח. רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה לדעת איזה מפורסמים הם על ידי הזאת, ואני כבר חשפתי ואמרתי שכולם זה נקרא על ידי הזאת, חוץ מהבורא כולם זה על ידי הזאת, אבל בוא נלך בתהליך, אם אתה רוצה לדעת איזהו על ידי הזאת, הוא על ידי בניין ירושלים. אתה צריך לבנות את ירושלים. מה זה לבנות את ירושלים? מה זה אומר לבנות את ירושלים? יש הרבה אנשים שמפנטזים שירושלים תיבנה. עכשיו הם טיפשים. שירושלים הרשמית תיבנה. עכשיו הם טיפשים. מה תיתן לך שירושלים תיבנה? בסופו של התהליך, אם אתה לא מבין מה זה הבורא, אתה תמשיך לסבול, זה לא יעזור לך כלום. אתה יכול לבנות את ירושלים, יכול להקריב קורבנות, יכול להקריב את עצמך לקורבן. איך אתה יכול למות ואתה יכול לחיות, אין את זה שם משמעות, לא שהבנת מה זה הבורא בטוב, או שלבנת מה זה הבורא, וכן לך, זה כל הסיפור כולו, מה זה משנה לך, מי ירושלים או לא ירושלים, מה זה משנה לך?
זה עבודת אלילים לכל דבר ועניין. אנשים שחושבים שהם רוצים שיהיה ירושלים בית המקדש כדי להשתחוו ולהתפלל, הם עובדי אלילים. היה לנו עובדי אלילים, כי במקום להבין שיש רק בורא עולם, ובזה נגמר הדיון, בזה נגמר הרצון, בזה נגמר המחשבות, בזה נגמר כל הסיפור כולו. במקום זה הם אומרים, לא, אני רוצה להתפלל לבורא. מה להתפלל לבורא? איזה בורא? מה אתה מדבר לך? מי אתה שאתה תתפלל לבורא? איפה אתה קיים בכלל שאתה תתפלל לבורא? איך הגעת לזה בכלל? ופה רבי נחמן מכניס היבט פנימי למושג ירושלים. אומר, מה זה בניין ירושלים? ירושלים הכוונה בחינת, שהוא בחינת הלב. ירושלים, מה זה ירושלים? יראה שלם. מה זה נקרא יראה שלם? יראה שלם הכוונה שאין לך יראה. שאתה לא מפחד משום דבר. אתה ממה אתה מפחד? משום דבר. גם לא מהבורא. למרות שרבי נחמן אמר, שאני צריך שיהיה לו יראה שלמה, יראת הרוממות. זה נכון רק בצמצום. גם זה צמצום, כי מצד האמת אתה צריך להיכלל בשורשו, ובשורשו של היראה, הטוב והרע הם אחד, וכאשר הטוב והרע הם אחד, מה שייך להתיירא? מה שייך להתיירא אם הטוב והרע הם אחד בכלל? ומה אתה מתיירא? הרע הוא טוב, ומה אתה מתיירא אם הרע זה טוב בכלל? אך יש שלוש מידות שהם מחריבי ירושלים, דהיינו הלב, דהיינו הלב, היינו שמפסידים היראה החייה ביניהם. רבי נחמן אומר, יש שלושה דברים בחיים שהם מחריבים את בית המקדש הפנימי של האדם. שהם בעצם מחריבים אצל האדם את החיבור שלו לאחדות ולבורא ולחיבור של הטוב והרע. השלוש מידות הם תאוות ממון ותאוות אכילה ותאוות משגל, שזה תאוות נשים. כי שלוש מידות אלו הם בלב, ועל כן הם מפסידים את היראה שבלב. בעצם רבי נחמן לקח פה מצד האמת, אם היה ארבע, רבי נחמן אומר ארבע, זה לא משנה, אפשר למצוא גם עוד תאווה רביעית, אפשר גם למצוא שתי תאוות. ובכל מקרה פה רבי נחמן לקח שלוש תאוות, שהן בעצם התאוות הכי כלליות בעולם. תאוות אכילה, תאוות כסף ותאוות נשים. רבי נחמן אמר, תדע לך, הרגש שאתה רוצה כסף, הרגש שאתה רוצה אוכל, הרגש שאתה רוצה נשים, זה מחריב לך את ירושלים. זה בעצם גורם לך שאתה לא יכול לחוות את הבורא. ופה רבי נחמן אומר, המון שורשו בלב, בבחינת ברכת השם היא תעשיר, אכילה, בבחינת בלחם לבן השיסה, תאוות מסגל גם כן בלב, כיכר התאווה לדרך עמות, אבל אדם שבחלל הלב, במחמת שבלב, על כן הם מפסידים מירה שבלב שהיא בחינת ירושלים. בכל מקרה, רבי נחמן פה הסביר איך כל התאוות מחוברות ללב, אבל בואו נסביר את העניין. העניין הוא שמצד האמת, תאוות ממון ותאוות אכילה ותאוות משגל זה בכלל אחד. כי ממון הוא גם בחינת אישה, וגם הגוף הוא בחינת אישה ביחס לנשמה. זאת אומרת, שבן אדם אוכל, למה הוא אוכל? כי הוא מתאווה לגוף. יש לך תאווה של גוף, יש לך תאוות נשים. גם בן אדם שאוכל כדי לחיות, זה גם נקרא תאוות נשים. כל דבר זה תאוות נשים. ומה שאני בעצם בא לומר, שמצד האמת האמיתית, כי רבי נחמן בהרבה מקומות כותב, שמי שיש לו תאוות ממון, יש לו את כל התאוות. מקום אחר הוא כותב שמי שיש לו תאוות ניוף יש לו את כל התאוות. מקום אחר הוא כותב שמי שיש לו תאוות אכילה יש לו את כל התאוות. זאת אומרת שמצד האמת כל התאוות כלולות אחת בשנייה. כל התאוות כלולות אחת בשנייה בסופו של דבר. זאת אומרת עשו פה הפרדה לממון, אכילה ונשים, אבל מצד האמת זה אחד, זה תאווה אחת. הרצון, מה השורש של תאוות ניוף, תאוות ממון ותאוות אכילה? השכל של האדם. כל זמן שיש לאדם רצון, בוא נלך על הקטע של הרצון, כי אנחנו מדברים על תאווה, נדבר על רצון. כל זמן שיש לאדם רצון, זה נקרא שיש לו תאוות ניוף, תאוות אכילה ותאוות ממון. זאת אומרת, גם בן אדם שמתאווה להתקרב לגן עדן, גם הוא נועף גדול. כי הוא עדיין מתאווה לגוף של הבורא במקום לבורא עצמו. מה זאת אומרת? כי הגן עדן הוא הגוף של הבורא. זה לא הבורא, זה הגוף של הבורא. עכשיו אם אתה מתאווה להגיע לגן עדן, אתה בעצם נועף, כי אתה בעצם מתאווה לגוף של הבורא. מה אתה מסתכל על נשים? הבורא הוא האיש, והבריאה היא האישה. וכאשר בן אדם מנסה להיכנס לגן עדן, הוא בעצם מתאווה בכלל לאישה, לאישה של הבורא. כי הגן עדן זה ביטוי שלו, הגוף של הבורא זה העולם, מפרספקטיבה מסוימת. ברגע שאתה מתאווה לגן עדן, ברגע שאתה מתאווה לרוח הקודש, ברגע שאתה מתאווה למשהו, אתה בעצם נועף. אתה בעצם תאוות אכילה. האכילה זה מילוי הבטן, אתה רוצה למלות את בטנך, כי רבי נחמן אומר, גם אלה שרוצים עולם הבא, גם הם יש להם תאוות אכילה, גם אם זה תאוות ניוף, תאוות אכילה, אותו דבר, ימלאו בטנם, זה תאוות מילוי בטן. וגם תאוות ממון, ממון, מה זה ממון? ממון זה הקליפות, הלבושים, החיצוניות. זה גם כן נקרא, תאוות ממון, זה אותו עניין. ואני אחדד יותר מזה, גם בן אדם שאומר,
כי רבי נחמן אמר שיש שני אנשים, יש אנשים שיש להם תאוות עולם הזה ויש אנשים שיש להם תאוות עולם הבא, שניהם אנשים תאוותנים. ואני אחדד, ואז מה רבי נחמן אמר? ואני בצדק יחזה פניך, אני אין לי שום תאווה, אלא רק אותך בלבד. אבל מצד האמת צריך להבין לכאורה מה ההבדל בין תאוות עולם הבא לבין התאווה להתקרב לבורא, לכאורה זה אותו תאווה, מה ההבדל? ומצד האמת גם להתקרב לבורא, גם זה תאווה. כי הבורא רוצה להתקרב לבורא, הבורא לא רוצה להתקרב לבורא, הוא כבר הבורא. הבורא יש לו רצון אינסוף, יש לו רצון בלתי מוגדר. ושזה נקרא איש, כי הרצון הבלתי מוגדר הוא מבחינת איש, והרצון המוגדר הוא מבחינת אישה. ובעצם כאשר האדם רוצה להתקרב לבורא, זה עצמו נובע מתאוות ניאוף. כי אם הוא היה אחד עם הבורא, הוא מבין שאני והבורא זה בכלל אחד, אז מה שעכשיו אני רוצה להתקרב לבורא בכלל, אני והוא זה אחד. מה שאני רוצה להתקרב לבורא אם יש רק הבורא? איך תתקרב אליו אם רק הוא קיים? לכן האתאיסטים אומרים, אנחנו רוצים להתקרב לבורא. זה האתאיסטים אומרים. האנשים המאמינים אומרים, אין הבורא בכלל, אין למי להתקרב כי אין הבורא. אין הבורא, אין למי להתקרב. אם אין הבורא, אז מצד אין. אבל האתאיסטים אומרים, לא, אתה צריך להתקרב לבורא, אתה צריך להתקרב לבורא, יש שניים, יש אתה ויש הבורא, להתקרב אליו. למרות שמצד האמת, גם האתאיסטים, מה שנקרא האתאיסטים, עוד פעם, כי עכשיו אני בעצם הפכתי את זה, אמרתי בעצם שהאלה שחושבים שהם מאמינים הם בכלל אתאיסטים, כי הם מנסים להתקרב לבורא והם לא קולטים שיש רק הבורא. ואלה שחושבים שהם אתאיסטים, שהם לא רוצים להתקרב לבורא, הם בכלל המאמינים, כי הם אומרים אין בורא, למי להתקרב? אין בורא. כשאומרים אין בורא בשורשו, הכוונה שזה אחד, זאת אומרת, למי להתקרב? אני הבורא, איזה בורא? מי תדבר? אני בכלל הבורא. איך תתקרב? למי תתקרב? החטא של... אבל אף על פי כן, מצד האמת, גם האתאיסטים, מה שנקרא האתאיסטים, גם הם לא באמת מאמינים בשמות. כי אותם האתאיסטים שאומרים אין הבורא, גם הם לא חווים את עצמם כמו הבורא. החטא של פרעה, שהוא אמר, לי אורי ואני עשיתיני, למה הוא טעה? לכאורה, אתה צריך להתקרב במחויב המציאות, לי אורי ואני עשיתיני, למה לא? טוב מאוד. הקטע שפרעה היה כביכול אתאיסט, אמר אין הבורא. אבל הוא לא היה אתאיסט אמיתי. כי רבי נחמן התחייב, שמי שיצליח לכפור בשלמות, באותו רגע הוא יקלל באינסוף. רבי נחמן אמר, מי שיצליח לכפור בשלמות, בשלמות מוחלט, תכפור מוחלט, באותו רגע יגלה לו את האמת והוא יראה את הבורא בכבודו ובעצמו. זאת אומרת, באותו רגע השכל שלו ייכלל בבורא. וזה בעצם אומר שהאתאיסטים הרגילים, מה שנקרא אתאיסטים, הם לא באמת אתאיסטים, כי הם עדיין לא חושבים שהם הבורא. כי אם בן אדם היה מבטל את הישות שלו לגמרי, אז ורק אז הוא יכול להפסיק לחפש להתקרב לבורא. אבל כל זמן שאותו אתאיסט אומר שאני ולא אני, זה גם נקרא סוג של אתאיסטיות. זאת אומרת, כי אם אתה אומר אני ולא אני, אתה בעצם אומר שיש משהו שיותר גדול ממך, ואם יש משהו שיותר גדול ממך, אז אתה לא הבורא. אז אתה בעצם מנסה להתקרב אליו, כי גם האתאיסטים האלו מנסים לצבור כסף. למה מנסים לצבור כסף? כדי להגדיל את עצמם. אבל אם אתה הבורא, אז למה אתה מנסה להגדיל את עצמך? אתה כבר הבורא. בין כך ובין כך, הרעיון הוא שכל רצון הוא בעצם סוג של אתאיסטיות. כל רצון. וגם הרצון להתקרב לבורא, גם הוא בכלל תאוות ניאוף. כי למה? כי הבריאה היא מבחינת אישה, והבורא הוא מבחינת איש. ואם אתה מתאווה לדבר כלשהו, כלשהו, יותר מזה, גם הבורא, מצד האמת, גם לבורא יש תאוות ניאוף. לבורא עצמו יש תאוות ניאוף. למה? כי הבורא ברא את העולם, זה לא כל סוג של תאווה. אלא מה? שאלוהים של הדתיים הוא נואף מאוד גדול. למה הוא נואף מאוד גדול? כי הוא כל הזמן בורא את העולם, הוא כל הזמן מחיה את העולם, הוא נואף מאוד גדול. אבל האלוהים האמיתי, אצלו אין בכלל שום שינוי, הוא לא בורא את העולם, אין אצלו הבדל בין לפני לאחרי, אין אצלו זמן, אין אצלו מקום, הוא היחיד שהוא לא נואף. זאת אומרת, רק הבורא האמיתי, שהוא זה שברא את האלוהים של הדתיים, רק הוא לא נואף. כי הוא מבחינתו אין אצלו בכלל שינוי בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה. אבל הבורא שכולם מתפללים אליו, תעזור לנו, תעזור לנו, תעזור לנו, הוא, עכשיו הם נואפים, כי הם בעצם רוצים, יש להם רצונות. הם מתאווים לצמצומים. זה מה זה נקרא ניאוף? להתאוות לצמצומים. במקום להיות מחוברים לשורש, אני לא אומר במקום להתאוות לשורש, כי בצד האמת לא צריך להתאוות לשורש, אתה כבר השורש, מה אתה מתאווה לשורש אם אתה השורש? אבל
הם מואפים, מתפללים לבורא, תעזור לנו, תעזור לנו, תעזור לנו, תחזיר אותנו בתשובה, וכו' וכו'. כל זה תעבוד ניוף. מה אתה מתאבד? אתה הבורא בכל בעצמך, מה אתה צריך בכלל לשנות משהו? אבל גם הבורא, שהם מתפללים אליו, גם הוא נואף. למה? כי מה הם חושבים? הם חושבים שהוא ברא את העולם, שהוא עושה פעולות, אז הם בעצם מצמצמים אותו. הם בעצם חושבים שהוא נואף, כי הם חושבים שיש לו רצונות. הם חושבים שהוא רוצה לברות עולם, הם חושבים שהוא בכלל שולט במשהו. הבורא האמיתי לא שולט בכלום. למה הוא לא שולט בכלום? כי אין עוד מלבדו. איך הוא שולט במשהו אם אין שום דבר חוץ ממנו? יש פה דברים עמוקים ושכל אחד יתבונן בהם. אבל אף על פי כן, כמו שאמרתי קודם, שצריך שיהיה מפורסמים של שקר לקיום העולם, כי אם כולם יהיו בין עוד מלבדו לא יהיה עולם, לכן גם בצד אמת צריך שיהיה תוות ניוף לקיום העולם, גם כפשוטו וגם לא כפשוטו, כי כל רצון הוא בחינת תוות ניוף, כל רצון, באשר הוא. אבל רק בזכות הרצון קיים העולם, רק בזכות זה קיים העולם, כי אם לא היה לאדם שום רצון, הכל יהיה כמו לפני הבריאה, אז לא יהיה שום דבר. זאת אומרת, בצד אמת זה בסדר גמור, גם הניוף הוא בסדר גמור, בתנאי שהוא מחובר לשורשו, כי בצד אמת, אם לא היה ניוף, לא היה עולם קיים בכלל. לא מדובר על זה שלא היה בני אדם, כי אם לא בני אדם גם היה עולם. הרעיון הוא שכל התרבות, כל שינוי, הוא בעצם סוג של תאוות ניאוף. ואלמלא היה ניאוף, אלמלא היה רצון להתרבות, רצון להשתנות, ואלמלא לא היה שום שינוי בעולם. וזה הפירוש, שלוש משמרות הלילה. לילה זה מבחינת חושך, היינו מניעות, ואין מבחינת שלוש משמרות, היינו מבחינת שלוש מידות הנעל. וזהו, משמרה ראשונה חמור נוער. עכשיו פה רבי נחמן מבאר איזה טקסט אחר, שהוא מסביר שהחושך והמניעות של האדם, זה בעצם השלושה דברים האלה, הממון, הניאוף והאכילה. תוות הממון מבחינת יששכר חמור גם, הם תרגומו עתיר בנכסים. שנייה, כלבים צועקים, זה מבחינת תוות אכילה, כמו שכתוב בכלבים הזה נפש לדו סובה. שלישי, תינוק עונק משדה אמו, ושם הספרית עם בעלה, זה מבחינת משגל, כמו שאמרו דרך זמן ברכה, הרוע מדברת וכו', וזהו תינוק עונק משדה אמו. כי תאווה זו לפי העניקה. אם התינוק יונק מחלב אישה חצופה, אז אני מתגבר בתאווה הזו. מה הכוונה? אם התינוק, אם השכל של הבן אדם יונק את החיות שלו מחלב אישה חצופה, עדיין הוא חושב שהעולם הזה, מה זה אישה חצופה? העולם הזה זה נקרא אישה חצופה. למה היא אישה חצופה? כי האישה של הבורא, הבורא הוא מבחינת איש, האישה מבחינת בריאה. ואם האדם חושב שהעולם הזה קיים בזכות עצמו, זה נקרא שהוא יונק חלב מאישה חצופה. כי חצוף פירושו מלכות בלא תגה, אתה מלך בלי שיהיה לך כתר בכלל. זאת אומרת, העולם הזה, הוא אומר, אני קיים, אני קיים, אני קיים. כן, מה אתה קיים? מי אתה בכלל? אתה לא מלך, אתה כלום. מה אתה קיים? אתה בכלל עין. מה אתה קיים? איך אתה קיים? אתה בכלל כלום. אבל אם האדם יונק מחלב אישה חצופה, זאת אומרת, אם האדם יקבל את החיות שלו מאישה חצופה, שהוא חושב בעצם שהעולם הזה קיים, אז אני מתגבר בו תאווה זו, כי אז כל התאוות מתגברות בו. כי דם נאחר ונעשה חלב, אבל כן, כשהיא חצופה, אז אני מזיק לדינוק חלב ונעשה מחירה דמיה. זאת אומרת, כאשר השכל של האדם חצוף, שהוא חושב באמת שהשכל שלו, שהלו פיקה נכונה, אז מזיק לדינוק. אז כל מה שאדם עושה זה מזיק לו. כי הוא חי מהחלב של האישה החצופה, כי כל החיות שלו בעולם זה מהשכל, והשכל הוא בעצם אישה חצופה. מנולד לו חמימות בליבו, שהוא התגברות אהבה זו, ועד הוא, יש לו אובססיות. וכן להפך, כשיונק חלב אישה כשרה, עשה ליבו חלל בקרבו. ואין לו חמימות, רק מעט המוכח למצוות הבורא יתברך שמו. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, אבל אם האדם יונק חלב ואישה כשרה, מה זה נקרא אישה כשרה? אישה כשרה הכוונה כאשר בחינת חווה מחוברת לבחינת אדם. זה הכוונה אישה כשרה, שבעצם הבחינה של חווה מחוברת לבחינת אדם. כאשר האדם התחתון מחובר לאדם היום. זה נקרא בעצם אישה כשרה, כאשר אתה מבין שכל העולם הזה זה רק צמצום של הבורא, שהרצון שלך זה רק צמצום של האין רצון, שהשכל שלך זה הצמצום של מה שיש מעל השכל, אז ליבו חלל בקרבו. אז בעצם הלב שלו נקי לגמרי, והוא נמצא ברצון אין סוף. ואין לו חמימות, רק מה אתה מוכרח למצוות הבורא יתברך שמו. זאת אומרת שיש לו עדיין תאוות ניאוף, יש לו עדיין רצונות, יש לו עדיין כפירות ואפיקורסות, יש לו עדיין חורבן ירושלים, יש לו עדיין שקר, יש לו עדיין גאווה, יש לו עדיין ישות, אבל זה הכל רק מה אתה מוכרח למצוות הבורא יתברך שמו.
זאת אומרת, הוא כמו, כי גם הבורא יש לו תאוות ניאוף, כי גם הבורא יש לו רצון, כי גם הבורא יש לו חורבן ירושלים, כי גם הבורא החריב את ביתו וכו' וכו', החריב את האחדות שלו, סילק את עצמו מהעולם. אלא שזה רק למצוות הבורא יתברך שמו, זאת אומרת, זה רק לצורך קיום העולם. זאת אומרת, שאם האדם חושב שהרצון שלו זה הרצון שלו, כי הוא בגאווה שלו קיים, ושהוא רוצה משהו, זה באמת הרצון שלו, אז הוא יכול להרגיש רע. אבל אם האדם מבין שהוא לא קיים, ושהרצון שלו זה בכלל לא רצון שלו, ואין לו שום רצון, ואין לו שום קיום, ואין לו שום כלום, כי הוא בכלל הבורא, והכל אחד והכל מוחלט, הכל באחדות גמורה, והכל זה בכלל רצון אינסוף, אז הרצון שלו, כאשר הוא רוצה, בעולם הזה כמו אני עכשיו, אני נגיד מדבר, אני כן רוצה, אני רוצה שיבינו, אבל הרצון הוא רק המוכרח למצוות הבורא. זאת אומרת, הוא מבין שהרצון זה לא חילות בפני עצמו, זה לא מפורסם של שקר. הרצון הוא רק לבוש של מה שיש מעליו. וזהו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, לא היה דוד ראוי לאותו מעשה שנאמר, ולבי חלב בקרבי. כי לבי חלב בקרבי יש דבר חלב, ואני משלדי חלב ישקשרה לי בו חלב בקרבו, ואין לי דבר בטעמה זו, אבל כן דוד שם מבחינה זו. לא היה ראוי לאותו מעשה, ולהפך, חלב אישה חצופה. מוליד חמימות הרבה, מבחינת חמי בקרבי, ראשי תיבות חלב, כי... וזהו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, אבל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושואג כארי. היינו על הפסד היראה, מבחינת הרי שעה דומה לו היראה, כי שלוש מידות אדם שהם מבחינת שלוש משמרות הם מפסידים בעניין ירושלים, אנו שלמות היראה די הרבה. זאת אומרת, רבי נחמן פה בעצם עובר את העניין עוד פעם, כי גם היראה, מה זה נקרא שלמות היראה? שלמות היראה, הכוונה של האדם היראה, כאשר היראה והאהבה יצורם אחד. ומה פוגם בהם? פוגם לקוטי מוהר"ן חלק ב' תורה א' עוד ה'. ולתקן שלוש מידות אלו הוא על ידי הדעת, שצריכים להמשיך הדעת אל הלב. קודם דיברנו בעצם על הנושא של בניין ירושלים, שבן אדם צריך לבנות את ירושלים, שזה בעצם שלמות היראה, שלא יהיה לו יראות נפולות, שהוא לא יפחד במלאכים, שהוא בעצם יהיה מעל כל הסיבות, מעל כל החוקים. ואמרנו שבעצם השלוש מידות שמחריבות את ירושלים זה בעצם תאוות כסף, תאוות אכילה ותאוות נשים. רבי נחמן אומר, אוקיי, איך עכשיו נתקן, איך יכול עכשיו האדם לתקן את השלוש מידות האלו? רבי נחמן אומר, על ידי הדעת, על ידי השכל, על ידי הידיעה, שצריכים להמשיך הדעת אל הלב. וכאן נסביר מה הכוונה על ידי הדעת. אז קודם כל רבי נחמן לא אמר פה על ידי השכל, למרות שמצד האמת כשרבי נחמן מדבר על דעת הוא מדבר על שכל, כי על ידי השכל אתה יודע כי הידיעה היא בעצם על ידי השכל, אבל היא לא רק על ידי השכל אלא היא גם על ידי הרגש, על ידי הלב. ובכל מקרה נתמקד שנייה אחת במילה על ידי הדעת. דעת פירושו ידיעה. ידיעה זה משהו שהוא הרבה, כמובן שהוא הרבה יותר חזק מאמונה, כן, זה ברור לגמרי, אבל הוא גם הרבה יותר חזק ממחשבה, והוא גם הרבה יותר חזק משכל. כי משהו שאתה מבין אותו בשכל, אתה עדיין לא יודע אותו. כי יש תהליך לוגי שאתה צריך להריץ בשכל שלך כדי לדעת את הדבר. אתה עדיין לא יודע את הדבר. ולדעת משהו זה משהו אחר. לדעת משהו פירושו להיות הדבר עצמו. לדעת את הבורא פירושו להיות הבורא בכבודו ובעצמו. זה נקרא לדעת את הבורא. זאת אומרת שצריך לזכור שהדעת שרבי נחמן אומר על ידי הדעת זה לא על ידי האמונה וזה לא על ידי המחשבה וזה לא על ידי השכל. ידיעה זה משהו שהוא הרבה יותר חזק משכל. אילו ידעתי והיטיב, לדעת זה משהו אחר לגמרי. לדעת זה עניין אחר. ידיעה, איך שרבי נחמן אומר, ידיעה שלמה בלב שלם. ידיעה זה משהו אחר. עכשיו רבי נחמן אומר, צריך להמשיך את הדעת אל הלב. מה זאת אומרת להמשיך את הדעת אל הלב? הכוונה היא שיש באדם שני מנגנונים. יש מנגנון של שכל ומנגנון של רגש, ובן אדם צריך להרגיש את מה שהוא יודע. כי יש הרבה אנשים, עכשיו רבי נחמן אמר, שיש להם ענווה, ענווה במרכאות, כמו הרבה חוכמולוגים, רבנים של ברסלב גם כן, שהם אומרים,
אתה צריך להגיד לי שבן אדם, מה זה הדבר? שבן אדם מגיד לי אפס, אני אפס, אני אפס, אפס, כל מיני שטויות כאלה, שהם לא קולטים שזה בכלל ענווה שהוא תכלית הגאווה. כי הבן אדם חושב שהוא יש לו ענווה. אני אומר שאני אפס. אם אתה אפס, אתה לא צריך להגיד שאתה אפס. מישהו שהוא אפס, הוא לא אומר אני אפס, והוא לא אומר אני לא אפס. רק אחד שיש לו גאווה מאוד גדולה, רק הוא צריך להגיד כל הזמן אני אפס. ורבי נחמן אמר שאצלו הענווה זה ענווה שהיא מחוברת אל הלב, שגם בלב הוא חווה את הענווה. כי אתה יכול להגיד על מחר שאתה אפס, השאלה מה אתה מרגיש. כאשר אתה אומר את המילה אני אפס, כשאתה אומר את המילה אני, מה אתה מרגיש? אם אתה לא מרגיש כלום, למה אתה אומר אני אפס? אבל אם אתה מרגיש משהו, אז אתה לא אפס. אם כשבן אדם אומר את המילה אני, הוא חווה משהו בעל משמעות, אז הוא לא, עדיין אין לו ענווה. כי הבורא הוא מה שיש לפני האני. ולפני האני, אין אני ולא אני. כי זה אחד, אצל הבורא, הבורא לא אומר אני ולא אני, הבורא לא אומר אני ואתה. אצל הבורא זה אחד. הבורא מבחינתו, הוא לא אומר אתם תעשו ואני אעשה, אצלו מבחינתו הבורא הראשון. זה נכון שהבורא של היהודים יש לו הרבה בקשות, אתם ואני ואני ואתם ואתם ואני ואני עשיתי ואני בראתי וכו' וכו'. אבל הבורא האמיתי, הבורא הראשון שהיה לפני כולם, הוא לא אומר אני ואתם, כי מבחינתו הכל אחד. מה שייך להגיד אני ומישהו אחר? יש רק אני, יש רק הוא, אין עוד מלבדו. וכאשר אין עוד מלבדו, אז במילא לא שייך להגיד אני ולא אני, כי יש רק אישות אחת. מה שייך שאישות אחת תגיד אני ולא אני? ולכן, אם בן אדם הוא באמת בענווה אמיתית, אז אין אצלו משמעות למילה אני, כי המילה אני ולא אני זה בכלל אותו דבר. אין אצלו משמעות. ככה שכאשר בן אדם כמו תרנגול קופץ אומר, אני אפס, אני אפס, אני אפס, מה זה אתה אפס? אתה גאוותן שחבל על הזמן. אם אתה אומר את המילה אני, אתה כבר גאוותן. אני אפס. כוחי בעצם ידי עשה לי את הענווה הזאת. זה השיגעון, כי ענווה זה לא משהו שאתה אומר אותו. זה לא משהו שאתה מאמין בו, זה לא משהו שאתה חושב עליו. ענווה זה משהו שאתה יודע אותו. או שאתה יודע שאתה אפס, טעות. או שאתה לא יודע שום דבר כי אתה אפס, או שיש לך גאווה. כי בן אדם שיש לו ענווה אמיתית הוא לא יודע כלום. מה שרבי נחמן אמר, תכלית הידיעה שלא נדע ולא ידע איש, על ידי שהאדם נכלל בבחינת עין, אז הוא לא יודע שהוא קיים. בן אדם שיש לו ענווה אמיתית, הוא לא יודע בכלל שהוא קיים. אז אם הוא לא יודע שהוא קיים, מה שייך בכלל שהוא יגיד, אני אפס, אני לא אפס, אני שני אפסים, אני שלושה אפסים, מה שייך בכלל, אבל אתה לא קיים. זאת אומרת, האדם אפילו לא יודע שהוא קיים, כשהוא מדבר על המילה אני, שהוא אומר אני, הוא בכלל מתכוון לעצמו, הוא בכלל מתכוון למישהו אחר, הוא לא קיים בכלל. איך שהקבצן עיוור אמר, אני אין לי שום הוויה, אני בכלל לא קיים, אין לי שום הוויה, שום הוויה בכלל לא קיים, עוד אין לי הוויה, עוד לא התהוויתי בכלל. ובכל מקרה, העניין של הידיעה צריך להמשיך אותו אל הלב. מה הכוונה ללב? שהאדם גם יחווה מה שרבי נחמן אמר, שבביטול כל רגשותיו, זה נקרא שהלב של האדם מרגיש את מה שהוא יודע. זאת אומרת, אם האדם יודע משהו והוא לא חווה אותו ב-100%, אז הוא לא יודע אותו. ומה שרבי נחמן אומר, שבן אדם שרוצה לתקן את המידות האלו של תאוות ממון, תאוות אכילה ותאוות נשים, הוא צריך להמשיך את הדעת אל הלב, הוא צריך להתחיל להרגיש את מה שהוא יודע. למרות שמצד האמת, אם בן אדם היה יודע את מחויב המציאות, בהיינו יודע את האמת האמיתית, הוא במילה גם היה מרגיש את זה. אבל הדרך של האדם לדעת שהוא עדיין לא יודע את האמת, זה על ידי זה שהוא לא מרגיש אותה. אם אתה עדיין לא מרגיש את מה שאתה יודע, אתה עדיין לא יודע שום דבר. הידיעה שלך היא ידיעה בלב חצוי, מה שנקרא חלק ליבם. בבחינת וידעת היום והשבות על לבביך, שצריך להמשיך הדעת אל הלב, על ידי זה ניתקן שלוש מידות הנעל. כי הדעת הוא בחינת תלת מוחין, תלת חללי דגול דלתה, ואין בחינת שלושה רגלים, כי כל רגיל הוא בחינת התחדשות המוחין. שנמשך שכל חדש לתקן שלוש מידות אלו, היינו בכל רגל משלוש שלושה רגלים, ניתקן מידה אחת משלוש מידות הנעל. אבל כן צריכים להיזהר מאוד בכבוד יום טוב ולקבל לשלוש רגלים כראוי. בכל מקרה, העניין הוא שבן אדם צריך לחבר את הדעת אל הלב. כי על ידי מצוות השלוש רגלים, על ידי זה זוכים לתקן השלוש מידות הנעל. כי בפסח ניתקן תאוות ממון, כמו שכתוב הנתן,
והשם נתן את חן העם בעיני מצרים והשילום בעל כורחם, כי הם לא רצו כלל, כי אז נתקן את אהבת ממון. עכשיו רק נחדד שהממון, רבי נחמן אמר, מי שרוצה שיתגלו לו צפונות התורה, הוא צריך להיות שונא בצע. רבי נחמן אומר לך, אתה צריך לשנוא את הממון בתכלית השנאה. לשנוא את הממון. עכשיו, מה זה נקרא לשנוא את הממון? למה לשנוא את הממון? מה הממון עשה לך דבר רע? למה צריך לשנוא אותו? לשנוא את הממון, מה שרבי נחמן מדבר שם, הוא אומר, הכוונה, אתה צריך לשנוא את ההקדמות. אתה צריך לשנוא את השכלים הנמוכים, ולמה צריך לשנוא את הלבושים. אם אתה שונא את הלבושים, אז אתה ב-100% רוצה להגיע לשורש, כי כדי להגיע לשורש, אתה צריך רצון שהוא בחינת קמץ, בחינת רצון לסוף, אתה צריך כל כולך לרצות את הדבר. ואם אתה אוהב גם את הבורא, אבל אתה עדיין אוהב עוד דברים, אז אתה לא באמת רוצה כל כולך את הבורא, כי אתה לא רוצה את האמת. אם אתה אוהב גם את האמת וגם את השקר, אפילו בנקודה אחת קטנה, אתה עדיין כולך בחוץ לגמרי, אתה עדיין בכלל לא רוצה את האמת. כי האמת היא מוחלטת, או שאתה רוצה את האמת, או שאתה לא רוצה את האמת. אין פה שתי אפשרויות. ואם אתה עדיין רוצה עוד משהו חוץ מהאמת, אז אתה לא רוצה את האמת, אתה לא באמת רוצה את האמת. ותאוות ממון, פירושו, התאווה להקדמות, התאווה לצמצומים, התאווה ללבושים, התאווה לקליפות. אם אדם מתאווה למשהו, והוא לא חווה את הרצון של עצמו, כמו שהבורא חווה את הרצון של עצמו, אז עדיין יש לו תאוות ממון. כי הבורא, זאת אומרת שגם מי שמתאווה לבורא, אני אומר, כן, אני לא מתאווה לשום דבר, ושאני מתאווה לבורא, אבל עדיין, אתה עדיין מתאווה רק לבוש של הבורא בעיני שכלך. כי רק הרצון של הבורא, רק הוא בעצם רצון שהוא ללא תאווה. רק הוא רצון ללא תאווה. וכל שאר הרצונות הם רצון עם תאווה. ורק כאשר האדם חווה את הרצון של עצמו, כמו שהבורא חווה את הרצון של עצמו, דהיינו הוא חווה את הרצון של הבורא כי הוא בבורא זה אחד, רק אז בעצם אין לו תאוות ממון. וזה בעצם העניין של הממון, לשנוא את ההקדמות. לצורך העניין, השכל של האדם הוא הקדמה אל השכל שיש מעל השכל. אם אתה עדיין אוהב את השכל, אז אתה עדיין לא באמת, אתה עדיין אוהב את הממון, אתה עדיין אוהב את ההקדמות. ובעניין הזה של תאוות ממון, רבי נחמן מבאר באיזה מקום, זונות מפרקסות זו את זו. תלמידי חכמים לא כל שכן, רבי נחמן מבאר, זונות מפרקסות זו את זו. תלמידי חכמים לא אוהבים אחד את השני? למה? למה תלמידי חכמים לא אוהבים אחד את השני? כל שכן. בגלל הממון שנקרא כל שכן, לכן תלמידי החכמים חולקים, יש להם מחלוקות אחד עם השני. מה בעצם רבי נחמן מרמז שם? רבי נחמן מרמז שכל המחלוקות של כל החכמים שיש בעולם, שזאת אומרת כל המחלוקות של כל החכמים, כולל המחלוקות שיש בגמרא, כולל המחלוקות של התנאים, כולל המחלוקות של כל המחלוקות, כל סוגי המחלוקות, גם משה רבנו היה איש מחלוקת, כי הוא אמר זה מותר וזה אסור, זה גם מבחינת מחלוקת. כל דבר שאתה אומר טוב ורע, כל הפרדה זה מחלוקת. אדם הראשון שהוא חטא ואמר זה טוב וזה רע, זה נקרא מחלוקת, הוא עשה הפרדה בין הטוב ורע. ורבי נחמן אומר, תודה למה יש ביניהם מחלוקות, בגלל שיש להם תאוות ממון, כי אם לא היה תאוות ממון, הם לא היה ביניהם מחלוקות עכשיו. כי רבי נחמן מבאר במקום אחר, ש המחלוקת שבין החכמים נצרך לצורך קיום העולם. מה זאת אומרת המחלוקת שבין החכמים? הכוונה בין השכלים, כי בשכל הגדול ביותר הכל אחד. וכאשר הכל אחד, לא שייך בכלל לבנות עולם, לא שייך לרצות שום דבר, לא שייך להבין שום דבר, לא שייך להגיד שום דבר, לא שייך לחשוב שום דבר, לא שייך להרגיש שום דבר. והבורא עשה מחלוקת בין החכמים, זאת אומרת, יש תכלית, יש תועלת במחלוקת שבין החכמים, כי בזכות שיש, בזכות זה שהשכל של החכמים קטן, שזה מדבר על כל האנשים שבעולם נכנסים לרובריקה הזאת, מצד האמת, המחלוקת שבין החכמים, יש שני חכמים, יש את הבורא ויש את השכל. זה שני החכמים המרכזיים. ברגע שיש מחלוקת בין החכמים, פירושו שיש מחלוקת בין השכל של הבורא לבין השכל של הנברא. זה נקרא מחלוקת שבין החכמים, והמחלוקת הזאת הכרחית לצורך קיום העולם. כי אם האדם היה לו את השכל של הבורא והכל היה אחד, אז הוא לא היה יכול להתנהל, לא היה עולם. עכשיו, אם זה טוב או רע, זה שאלה אחרת, אבל בכל מקרה לא היה עולם. ולכן, כל מי שיש לו שכל, כל מי שלא זכה לשכל שמעל השכל, זה נקרא בעצם שיש לו תאוות ממון ומחלוקת בין החכמים.
ובכל מקרה, רבי נחמן אומר שעל ידי הנושא של פסח, על ידי הנושא של פסח, שהוא בעצם הכנעת פרעה, האמונה, וכו' וכו' וכו', וכו', על ידי זה אתה בעצם מכניע את אהבת ממון. בשבוע נתקן את אהבת משגל, בבחינתם מאחר ונעשה חלב. בסוכות, וגם לגבי נושא של תאוות ניוף, יש הרבה רבנים חוכמולוגיים, שנדמה להם שאין להם תאוות ניוף בכלל. אין להם שום תאווה וכו' וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, השאלה לא אם יש לך תאווה בפועל, השאלה האם יש לך תאווה בכוח, האם בתיאוריה תיאורטית, ברמה התיאורטית, אתה יכול להשתגע ולהתאוות. כי אם כן, עדיין יש לך תאווה. רבי נחמן אומר, אתה צריך לבטל את זה בפועל, וגם בכוח לבטל את התאווה שלך. עכשיו, יש הרבה חוכמולוגים שנדמה להם שאין להם שום תאווה. תראו, תראו, הוא צדיק, הוא לומד, אין לו שום תאווה. אבל רבי נחמן אומר, יש כאלה שיש להם תאווה כל כך גדולה, שהיא יותר גדולה מתאווה כיוף, שבגלל שהיא כל כך גדולה, לכן הם בכלל שוכחים את התאווה השנייה. אבל בצד הבטא שלהם בכלל שתי תאוות. רק שבגלל שיש להם תאווה אחרת, מה הם מתאווים? הם מתאווים לכבוד שהם מקבלים, הם מתאווים לאגו של עצמם. הם מתאווים לעולם הבא של עצמם שהם מדמיינים עליו. מתאווים לכל מיני תאוות. עכשיו, בגלל שהם מתאווים לתאוות, לכן בעצם בפועל, הם אומרים, אני אין לי שום תאוות נשים. אבל זה לא שאין לך תאוות נשים, פשוט כרגע יש לך איזו תאווה אחרת. זה כל הסיפור כולה, אבל אם לא לך שום תאווה אחרת, מה היית עושה? עדיין יש לך את התאוות נשים. ואני מחדד ואומר שמצד האמת, כל דבר בעולם זה תאוות נשים. כל רצון, מכל סוג שהוא, זה נקרא תאוות נשים. למה? כי לרצות את הבורא, פירושו לא לרצות שום דבר. עוד פעם, לרצות, בן אדם אומר, אני לא רוצה שום דבר, אני רוצה רק את הבורא. לרצות את הבורא, פירושו לא לרצות שום דבר. לרצות את הבורא, פירושו לא לרצות שום דבר. עוד פעם, לרצות, בן אדם אומר, אני לא רוצה שום דבר, אני רוצה רק את הבורא. לרצות את הבורא, פירושו לא לרצות שום דבר. הבורא ורצונו הם אחד, והוא אין סוף, ורצונו אין סוף, ולרצות רצון אין סוף פירושו לא לרצות שום דבר, כי הבורא הוא בלתי מוגדר, ואם אתה רוצה משהו, אז הדבר הזה הוא מוגדר, אז אתה לא רוצה את הבורא. לרצות משהו מוגדר, פירושו לא לרצות את הבורא. אתה אולי רוצה איזה אלוהים שעשית אותו פסל, אבל זה לא הבורא, זה לא קשור לבורא. הבורא זה דבר בלתי מוגדר. אתה לא יכול לרצות אותו כי הוא בלתי מוגדר. לרצות את הבורא פירושו לרצות דבר בלתי מוגדר, כמו שרבי נחמן אמר, שעל ידי התבודדות בן אדם יכול להגיע למצב שהוא לא יודע מה הוא רוצה. זה נקרא רצון אין סוף, שאתה לא יודע מה אתה רוצה. וכל זמן שיש לאדם רצון כלשהו למשהו כלשהו, הוא בעצם יש לו תאוות ניוף, כי הוא מתאווה לצמצום של הבורא. כי כל מה שישנו זה צמצום של הבורא. גם הבורא, גם הדתיים שמתפללים לאלוהים, הם לא מתפללים לאלוהים האמיתי. אלוהים האמיתי הוא לא עושה כלום, הוא בלתי מוגדר בכלל, הוא לא רוצה שום דבר. הוא לא עושה שום דבר, הוא לא עשה שום דבר, הוא לא יעשה שום דבר, הוא לא ברא אותך, הוא לא מכיר בקיומך, אין לו שום קשר אליך בשום צורה שהיא. זאת אומרת, הוא לא נפרד ממך בכלל, אין שום משמעות, בשורש עצמו אין בכלל שום ידיעה, שום הבנה, שום דיבור, שום כלום, מה שאתה בכלל להתפלל לבורא. אבל הם מתפללים לצמצום של הבורא, הם מתפללים לבגד של הבורא, הם ממשיכים לחיצוניות שלו, זאת אומרת, כי הבורא הרביש את עצמו באלוהים שהיה בהר סיני. זאת אומרת, בהר סיני מישהו נתן את התורה, מי נתן את התורה בהר סיני? לא אלוהים האמיתי. אלוהים האמיתי הוא בכלל לא עושה כלום, הוא בכלל לא ברא את העולם, הוא לא ברא את העולם, מבחינתו העולם לא קיים, אין זמן, אין מקום, אין כלום. למרות שאמרתי כבר קודם, זה הרבה יותר גדול מזה, כי גם להגיד שאין זמן זה עדיין לצמצם אותו. מבחינתו הוא הרבה יותר גדול מאשר אפילו להגיד שאין זמן, זה משהו אחר לגמרי, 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 לגמרי. אבל הוא ממנו כביכול הצטמצם אלוהים אחר, שהוא נתן את התורה ועשה וכולי וכולי, מוציא בני ישראל ממצרים ועשה את כל הסיפורים הנפלאות. אבל אותם אלה שמתפללים ואומרים אני רוצה להתקרב לאלוהים, הם מנסים להתקרב לחולצה של אלוהים, כי אלוהים שנתן את התורה בהר סיני זה לא מי ש... זה לא הראשון. כי כשאתה מתפלל לאלוהים שנתן את התורה בהר סיני, אתה בעצם מתפלל לחולצה של אלוהים. כי מצידו של אלוהים אין בכלל השתנות, הוא בכלל לא נתן את התורה, הוא לא נתן את התורה, הוא לא ברא את העולם, הוא לא רצה שום דבר, הוא לא רוצה שום דבר, הוא לא אכפת לו שום דבר. אצלו הכל באחדות גמורה בכלל, אין אצלו שום השתנות. עכשיו, כאשר אתה מתפלל אלוהים, אתה בעצם מתפלל ללבוש, לחולצה של אלוהים, וזה נקרא תאוות ניוף, אתה בעצם נמשך לגוף של אלוהים, הגוף הוא מבחינת אישה. אתה נמשך לנשים, אתה נמשך לגוף, אתה נמשך ללבושים, במקום שיהיה לך רצון אין סוף,
שלא תרצה שום דבר, שתהיה כמו הבורא עצמו ולפני הבריאה, שאין שום רצון, אין שום התאבות, אין שום דבר. אתה נמשך לחיצוניות. כאשר בן אדם רוצה להתקרב לבורא, הוא בעצם נמשך לנשים. כי הוא מדמיין שיש אותו ושיש את הבורא, ועכשיו הוא מנסה להתקרב לבורא. אבל זה לא יכול להיות הבורא, כי אם גם אתה קיים, זה לא הבורא. זאת אומרת, אם אתה רוצה להתקרב לבורא, אז תדע לך שאתה לא בכיוון הנכון, כי אותו אחד שאתה רוצה להתקרב אליו, הוא לא יכול להיות הבורא. כי מאחר שגם אתה קיים יחד איתו, אז הוא לא הבורא, כי הוא לא אינסוף. אז אתה לא מתקרב לנכון בכלל. מצד האמת גם אי אפשר להתקרב לבורא, כי הכל אחד. אתה לא יכול להתקרב לשום מקום, כי הכל כבר אחד. או שתבין שהכל אחד ובזה נגמר הדיון, או שאין מה לעשות. אתה לא יכול להתקרב לבורא. אי אפשר להתקרב אליו, אתה לא נפרד ממנו, אתה לא יכול להתקרב אליו. ברגע שאתה אומר, אני רוצה להגיע לשם, בעצם צמצמת אותו. כי יש הרבה חוכמולוגים שנדמה להם שאחרי שבן אדם מת, הם בעצם רואים את הבורא. אני ראיתי את הבורא, ראינו אותו, שמענו עליו וכו' וכו'. אבל פה אני נותן טיפ לכל אחד ואחד, שאם אי פעם תפגשו מישהו שיגיד לכם שהוא אלוהים, לעולם אל תאמינו שזה אלוהים. גם במתן תורה, אם מישהו יגיד לך, אני אלוהים, אל תאמין לאף אחד. למה? כי אם אתה קיים תוך כדי שהוא מדבר איתך, אז הוא לא אלוהים. אתה יכול להגיד שזה הזרוע, שזה היד של אלוהים, שזה האוזן של אלוהים, שזה הזנב של אלוהים, לא אכפת לי מה תגיד. וראית את החורה, היא פנה אלוהים, או מה שבא אתה תגיד, אבל אלוהים זה לא. אותו אתה לא יכול לראות. אתה יכול להגיד אולי שזה ביטוי שלו, אבל זה לא הוא, לא הוא התגלה אליך. הבורא לא יכול להתגלות אליך. כי אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת. או שהוא קיים, ואז אתה לא קיים, אז אתה לא יודע שאתה קיים. אתה לא יודע שאתה קיים. אם אתה לא יודע שאתה קיים, כל שכן שאתה לא יודע שראית אותו, אבל אפילו שאתה קיים, אתה לא יודע. אז איך תדע שאתה ראית את הבורא, אם אתה אפילו לא יודע שאתה קיים? זאת אומרת, שאם אתה יודע שאתה קיים, אם אתה יודע משהו, בעצם זה מצומצם. אם זה מצומצם, זה לא הבורא. ולכן אין אפשרות לראות את הבורא. וכל מי שאומר שהוא את הבורא, אינו יודע למה הוא סך. אז זה נכון שאתה יכול לראות את הבורא, ולא לדעת שאתה רואה אותו, ואחר כך שאתה חוזר למוחין, אז נשאר לך אנשים וכו' וכו' וכו'. אבל בעיקרון, אם אתה עומד מול מישהו, מול משהו, ואומר לך, אני הבורא, אני אלוהים. אם אתה חושב על זה, זה לא אלוהים. כי אלוהים זה אינסוף. אם אתה מסוגל לחשוב על זה, זה לא אלוהים. אם אתה מסוגל לראות את זה, זה לא אלוהים. אם אתה מסוגל לשמוע את זה, אם אתה קיים תוך כדי שאתה מדבר איתו, אתה לא, הוא לא... אם אתה יודע משהו, זה לא אלוהים. כי יש את הידיעה שלך באותו. וכו'. בשבועות נתקן תאוות משגל ובחינת דם לך ונסח לה. בסוכות נתקן תאוות אכילה. כי סוכות נקרא חג האסיף שאוסף כל מיני מאכל. וזהו בחינת תיקון תאוות אכילה. כי אינו טוב מי שאוכל בשרו למי שאין לו וכו'. וזהו בחינת כולם מוזן ששם. עד ששם זה בחינת שלוש מידות ענן. שכל אחד ואחד נקרא בחינת שם המון. כמו שכתוב בכל מקום אשר אזכיר את שם ואוכל ברכתיך. בחינת ברכת השם מתעשיר וכו'. כנ"ל אכילה כמו שכתוב וקרא שם בבית לחם. משגל בחינת יחפץ. והמלך נקרא בשם, וגם מילה שבלב, גם מבחינת שם, ועד ילד שם נכבד, סבחינת כבר מועדת של שם, שצריכים לקרוא את המועדות, גם שלוש רגעים, תקן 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 וגם הנושא של תאוות אכילה, אכילה פירושו דבר שמשרת תכלית אחרת. מה זה אכילה? למה אוכלים? אוכלים בשביל לחיות. למה עובדים? בשביל לחיות. למה בן אדם נמשך לאנשים? כדי ליהנות. הוא לא מצליח לחוות את ההנאה עכשיו, הוא עושה משהו בשביל משהו אחר. הרעיון הוא שכל התאוות הם סוג של תאוות אכילה. כל הרצונות הם תאוות אכילה, כל השאיפות הם תאוות אכילה. וצריך לזכור שאפילו אלוהים שמתפללים אליו לא מתפללים לאמיתי, כי האמיתי אין מה להתפלל אליו בכלל. מבחינתו אין שינוי ואתה לא קיים. אין אני והוא בכלל, מה שאני מתפלל אליו, אתה מתפלל לגוף שלו, לכן אתה בעצם כופר בו, כשאתה מתפלל אליו אתה בכלל כופר בו. אבל זה נכון שאתה מתפלל אליו וכו' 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 וכו', ואז אולי יום אחד תקבל שכל להבין מי זה האמיתי. אבל בתכל'ס אתה מתפלל אליו אין שום קשר בין התפילה שלך לבין האמת. שום קשר, אתה יכול להתפלל כמה שבא לך, זה לא שונה מעבודת אלילים לכל דבר ועניין. כי אם אתה מתפלל למישהו שהוא נפרד ממך, אז הוא לא אלוהים. זה הכל. אם אתה אומר, מבקש ממנו בקשה, ואתה לא מבין שאתה בכלל מדבר לעצמך, שזה בכלל אתה, מה אתה מדבר אליו? זה בכלל אתה. יש מה, זה לא שניים, זה אחד. אז אם אתה מפריד אותו ממך, הוא בכלל לא אלוהים. אז זה אליל בכלל, אתה בכלל עובד אלילים לכל דבר ועניין. ועל ידי בניין ירושלים, דהיינו תיקון שלמות היראה שבלב, ועל ידי זה נברא מלאך שמשפיע נבואה לכלי הנבואה. נבואה זה שכל. נבואה זה שכל חכם, עדיף מנביא.
לצורך העניין. כנבואה באה מבחינת קרובים, מבחינת... ונבואה זה גם הנושא של בירור כוח המדמה. כאשר אין לאדם אמונה, זה נקרא שיש לו בירור כוח המדמה, שאין לו אמונות כוזביות. אלא אמרתי שאין לו אמונה, כי מצד האמת כשאדם מגיע לשורש אין לו שום אמונה, יש לו ידיעה, זה לא אמונה, ואדם שהוא מאמין הוא מסכן. בשורש יש ידיעה, הטופ לבל, הרמה הגבוהה ביותר, יש ידיעה, לא אמונה. אמונה זה לאלה שאין להם שכל בקודקוד, אומרים לו תאמינו, אבל בשכל הגדול לא צריך להאמין גם על המימה, הבורא מאמין בעצמו או שהבורא יודע את עצמו. הבורא יודע את עצמו, הוא לא מאמין בעצמו, הוא יודע את עצמו, אין לו שום אמונה, יש לו רק שכל, הוא רק שכל. והנבואה פירושו ברור כוח המדמה, שאין לך מדמה, שהמדמה הופך לבחינת שכל, שהאמונה הופכת לבחינת שכל. כנבואה באה מבחינת קרובים, מבחינת וישמע את הכל בין השני הקרובים, קרובים מהם פזוטרי, הם נשקעים מן המלאך, מבחינת המלאך הגולת מקורה, ולכת הנערים, שהם פזוטרי בינת קרובים. וזה המלאך שורשו מיראה, כי זה, כי המלאך, מלאכים הם בחינת יראה, כי המלאכים זה צמצומים, והיראה זה בחינת צמצומים. כי זה עוד יום מלאך, השאת אמרות, כי אין מחסור לי יראה, ואז נמשך הנבואה, אפילו קטנים יכולים להתנבות לבחינת ונביאו ביניכם ובנותיכם. מה זה נקרא ביניכם ובנותיכם? מה זה נקרא קטנים יכולים להתנבות? קטנים הכוונה, אנשים שיש להם שכל קטן. מה זה ביניכם ובנותיכם? ביניכם הכוונה שכל גדול, בנותיכם הכוונה שכל קטן. כי ביער היו בן ובת שהלכו לאיבוד, שניים הלכו לאיבוד. הכוונה היא שיש שכל אחד מאוחד, שאין שם שכל קטן ושכל גדול, שזה שכל של הבורא. וממנו נוצר השכל של האדם, ובתוך השכל של האדם יש שכל חזק יותר ושכל פחות חזק. רגש ושכל, דמיון ושכל, בתוך השכל עצמו יש תמיד צד לכאן וצד לשם, אין השתוות, שזה עניין בפני עצמו. אבל בכל מקרה, נביאו ביניכם ובנותיכם, הכוונה היא שגם השכלים הקטנים, שגם קטנים יכולים להתנבות, שגם השכל הקטן המצומצם של האדם, גם הוא יכול לזכות לבחינת נבואה, בחינת אילוי דתי ואיטיב. אך צריך להיזהר, אנחנו עכשיו בסיימו עוד רב, עכשיו אנחנו מתחילים עוד זיים. אך צריך להיזהר מאוד מהתמנות, כי זה הזוכה ליראה, יש לו השתוקקות להתמנות, כי מי שיש לו יראת שם דבריו נשמעים, מחמת שדבריו נשמעים, הוא משתוקק להתמנות. אך צריך לשמור עצמו מאוד מהתמנות, כי התמנות מפסיד השפעת הנבואה מבחינת המלאך הנ"ל הנשא על ידי יראה. מה שרבי נחמן אומר, שמצד האמת, בן אדם כן יכול שתהיה לו התמנות, הקדוש ברוך הוא הממונה העליון, ואין לו את זה שום בעיה, זה לא פוגע לו בשום דבר. ובן אדם שהוא צדיק אמיתי, אין לו שום בעיה בהתמנות. מה הבעיה בהתמנות? תתמנה, מה הבעיה עם איזה שום בעיה? העניין הוא שעד שהאדם זוכה להיות צדיק אמיתי, עד שהוא באמת זוכה לבטא את עצמו לגמרי, אז ככל שהוא מתקרב באופן יחסי על דרך המושאל, ככל שהוא מתקרב יותר לבורא, ככה בעצם יש לו יותר רצון להתמנות על אחרים. והאדם צריך להיזהר, כי ברגע שיש לו התמנות, ברגע שהאדם יש לו התמנות, הוא בעצם מפסיד את הנבואה. למרות שמבחינה מסוימת, ההתמנות נותנת לו בסופו של דבר נבואה. למה נותנת לו נבואה? כי אם יש לו תלמידים הגונים, אז דווקא התלמידים הגונים מביאים לו את הנבואה בסופו של דבר. אבל בפועל רבי נחמן אומר, כל זמן שאין לאדם אמונה בשלמות, שאין שלמות אחריה, לא אמונה בשלמות, אמונה בשלמות שאין שלמות אחריה. זאת אומרת שאי אפשר יותר מזה, אסור לו לקחת את המלוכה ואת ההנהגה. אסור לו לקחת את המלוכה ואת ההנהגה. כי רבי נחמן אומר, יש הרבה אנשים שנדמה להם שהם רחמנים. אני מרחם על הנשמה שלך, אני לא רוצה שתסבול בעולם הבא, אני לא רוצה שתסבול בעולם הזה. כל מיני רחמנים מדומיינים. רבי נחמן אומר, הם בכלל לא רחמנים, בכלל לא יודעים מה זה רחמנות, כי הרחמנות בכלל שורשו בדעת. ואנשים האלה בכלל אין להם דעת. אז זהו בכלל אתה יכול להגיד שאתה רחמן אם אין לך דעת. כי כל הרעיון של רחמנות הוא רעיון טיפשי. למה הוא רעיון טיפשי? כי כשבן אדם אומר, אני מרחם על מישהו, וכי אתה יותר רחמן מהבורא? הרי הבורא עכשיו רוצה שהבן אדם הזה ירגיש ככה. מי אתה שאתה תרחם יותר מהבורא? מה אתה בכלל מבין שאתה מחליט שאתה מרחם? מי אתה שאתה מרחם? זה נכון שיש צמצום מסוים שבו אתה מרחם על הנשמה שלו, בגלל החטאים שלה. אבל זה
רק אחרי שאתה תיקנת את דעתך בשלמות, רק אחרי שנכללת בין סוף, רק אחרי שהבנת מה זה חטא, רק אחרי שהבנת מה זה מת, שרק אז אתה יכול לחיות מתים, רק אז אתה יכול לצמצם את האלפים למאות, כפי שמובא במקום אחר. וזה שאמר יהושע למשה, כשאמר לו לדעת שמתם מתנבאים במחנה, אדוני משה קלעם. ולשעה שיתן להם צורכי ציבור והם קלים וכולי, כי צורכי הציבור, היינו התמנות מחלה ומפסיד הנבואה כנם, כי נעשה מאותיות מלאך אותו. מה שקורה, שאצל אל שהם מתחילים להתמנות ולהיות מפורסמים, הם בעצם מפסידים. זה נכון שכל דבר מקדם את האדם, אבל מבחינה מסוימת הם מפסידים את ההתקדמות שלהם. למה מפסידים את ההתקדמות שלהם? כי הם מקבלים אהבה עצמית וחיות מהכבוד שהם מקבלים. אז זה בעצם דופק אותם להתקדם, כי האדם אמור להתקדם. אבל ברגע שהוא מקבל כבוד מאלה שהם אוכלים לו כפיים בסוף ההרצאה, וזה גורם לו להרגיש יותר טוב, אז הוא בעצם מחזק אצל עצמו את השיגעון של עצמו. הוא מחזק את השיגעון, כי יש לו שיגעון שהוא רוצה כבוד. ברגע שמוכלים לו כפיים והוא שמח מזה, או ברגע שהוא לא דווקא, גם אם הוא... אני אחדד יותר מזה, גם אם מישהו מוכלים לו כפיים בסוף ההרצאה, והוא לא שמח מזה, אבל הוא שמח מזה שהוא לא שמח מזה, גם הוא חיזק לעצמו את האגו של עצמו, זה לא משנה. איך שלא נסובב את זה, גם מישהו שיש לו ענווה, שחושב שיש לו ענווה, והוא מתגאה בכך שיש לו ענווה, גם זה נקרא גאווה. אם אתה קיים, יש לך גאווה, סוף פסוק נקודה, אין פה מה לדון בכלל, אם אתה קיים, יש לך גאווה. נעשה הפוך. אם קיים משהו חוץ ממך, יש לך גאווה. כי אם לא תהיה קיים בכלל, לא יהיה קיים שום דבר חוץ ממך. אתה עצמך תהיה מחויב במציאות, ואז אין שום דבר שקיים חוץ ממך, כי הכל נכלל במחויב. הרעיון הוא שבעצם כולם, כל זמן שאדם קיים, הוא גאוותן. מה לעשות? זה מה יש. אתה קיים? אתה אומר, אני ולא אני, יש לך גאווה. מה לעשות? זה מה יש. זמן שאדם קיים, הוא גאוותן. מה לעשות? זה מה יש. אתה קיים? אתה אומר, אני ולא אני, יש לך גאווה. מה לעשות? זה מה יש. ועל ידי השפעת הנבואה, אף על פי שאין מי שיתנבא, רק שיש בחינת השפעת נבואה בעולם, על ידי זה נגיע לזה ונפלט התפילה. כי התפילה היא גבוה מאוד, ובני אדם מזלזלים בה. וכשעומדים להתפלל חפצים לפתור התפילה מעליהם, כי אמר רבותינו זכרונם לברכה, כי רום זולות לבני אדם ולא דברים עומדים ברומו שלנו, ובני אדם מזלזלים בהם וכולי. מה זה אומר התפילה? רבי נחמן מסביר שתפילה פירושו לפני בריאת העולם, זה נקרא תפילה. התפילה עומדת ברומו של עולם, כי מה נמצא ברומו של עולם? הבורא? מי נמצא ברומו של עולם? הבורא. הבורא הוא התפילה. ההיכללות בין סוף, שלמות התפילה זה בכלל דבקות, תפילה זה בכלל לא לדבר, תפילה זה בכלל לשתוק. למרות שמצד האמת תפילה אמיתית, פירושו דיבור מתוך שתיקה, שזה נקרא תורה שיוצאת מתוך תפילה, שזה כבר משהו אחר. אבל קודם כל אתה צריך לשתוק. אם אתה עוד לא שותק ועוד לא נכללת בין סוף, מה אתה בכלל מדבר? הדיבור אסור. איך שרמל אומר, הדיבור אסור, אסור לך בכלל לדבר, אסור לך בכלל לרצות, אסור לך לעשות כלום, אתה עוד לא קיים, נותן לך הוויה בכלל. והתפילה עומדת ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם. למה? כי הבורא הוא השכל הגדול ביותר, שעומד ברומו של עולם, שמחיה את כל העולם. אבל בני אדם מזלזלים בו. כפי שאמרנו קודם בדוגמה על הרמב״ם, למה הרמב״ם היה משוגע כפשוטו ממש? כמובן שלא רק הוא משוגע, כולם משוגעים, אבל למה הרמב״ם היה משוגע? כי רבי נחמן לדוגמה כותב שיש חמישה דברים שנבדל מדעו של הבורא ומדענו. חמישה דברים, רבי נחמן מסביר אותם. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, אם תצליח להבין את כל מה שבן אדם יכול להבין בשכל האנושי, תקבל את השכל של הבורא, ואז יהיה לך את החמישה דברים, שהם השכל האמיתי. הם השכל האמיתי. והרמב״ם לעומת זאת, בספר שלו מילת ההיגיון, שהוא מסביר, הרמב״ם החכם, במרכאות כמובן, מסביר מה זה נקרא היגיון, אז הרמב״ם שמה מתחיל למנות צורות חשיבה מסוימות, ובאחת מצורות החשיבה הוא מביא את הפרספקטיבה של הבורא בכבודו ובעצמו, ומה הרמב״ם כותב עליה? שמי שחושב בצורה הזאת הוא אינו אלא משוגע ואין בכלל מה לדון ומה לדבר איתו בכלל. זאת אומרת, הרמב״ם לוקח את החשיבה של הבורא בכבודו ובעצמו, ואומר לך שמי שחושב כמו שהבורא עולם חושב הוא משוגע. זאת אומרת, הרמב״ם עם השכל המצומצם המטופש, הוא לוקח את השכל של הבורא
ואומר שמי שחושב כמו בשכל הגדול של הבורא בחמישה דברים של זה מדעי ומדענו, הוא בכלל אין לו שום היגיון ושום שכל ושום דבר. עכשיו, כאשר בן אדם, עכשיו, זה נכון שהקדוש ברוך הוא משוגע, אבל הוא משוגע רק ביחס לרמב״ם המשוגע ולשאר החכמים, שזה בעצם כל העולם לצורך העולם, כי כולם פועלים לפי חוקי ההיגיון של הרמב״ם, אבל הרעיון הוא שמצד האמת כולם משוגעים. עכשיו, הגנני, מי זה היה הגנני? הגנני, זה שהוציא לדבני העיר בסיפור על הקבצנים, על הקבצן החרש, הוא, מה אמרו עליו? אמרו שהוא משוגע. אמרו שהוא משוגע, זרקו לבנים, אתה משוגע, אתה משוגע, אתה משוגע, זרקו לבנים. אבל הוא דווקא, דווקא הגנני, הגנן המשוגע, דווקא הוא זה שהציל אותם. אמר רבי נחמן אמר, שמי שזורק את השוטה לתוך העולם, הוא משתה את כולם. כי כאשר בן אדם מפסיק להיות משוגע, כולם מתחילים לחשוב שהוא משוגע, כולם מתחילים לחשוב שהוא שוטה. כי מה חשבו שאתם? חשבו שאתם טיפש. החכמים במרכאות צחקו לנו פה, אתה טיפש, אתה טיפש, אתה טיפש. זה נקרא שבני אדם מזלזלים בתפילה, כי התפילה פירושו הדבקות, החיבור של ההפכים, האחדות של ההפכים, לקחת דבר רע ולהגיד שהוא טוב, זה נקרא תפילה. זה נקרא תפילה, לקחת דבר רע ולהגיד שהוא טוב, זה נקרא תפילה. זה נקרא דבקות, זה נקרא חיבור לשורש. כי הרע והטוב התפצלו מהבורא, וברגע שאתה לוקח דבר רע ואתה אומר שהוא טוב, אתה בעצם מדביק אותו לשורשו, זה נקרא דבקות, זה נקרא תפילה. אבל בני אדם מזלזלים, בני אדם אומרים, לא, זה לא הגיוני, זה לא יכול להיות. אבל ימין ושמאל זה שני מקומות שונים, ולפני ואחרי זה שני מקומות שונים, אבל הוא נתן לנו תורה בהר סיני, אבל הוא אמר לנו, אבל הוא עשה, אבל הוא רצה, והם לא קולטים שמזלזלים בבורא. כי הבורא מבחינתו, הדברים האלה הם אחד, אין אצלו בכלל הבדל בין לפני לאחרי, אין אצלו הבדל בין קיים ללא קיים, אין אצלו הבדל בין יש לאין, אין אצלו הבדל בין שום דבר לשום דבר. כי תשובות לשאלות של החלל הפנוי, אי אפשר למצוא אותן. רבי נחמן שמה כותב, כי אין חכם שיכול להסביר את התשובה. רבי נחמן בעצם שמה רימז, שבעצם למרות, רבי נחמן אמר, יש הרבה חוכמות בעולם, אבל יש חוכמות שהן אינן חוכמות. זאת אומרת, על החוכמות הכי גדולות בעולם, שבהן הסתבכו החכמים הגדולים ביותר בעולם, כולל כל החכמי הפילוסופים היהודים בעולם, חוכמי הקבלה היהודים בעולם, הרמח"ל, הארי, כל הרבינו בחיי, כל מי שרוצה, שהסתבכו בדברים האלה, רבי נחמן אומר, התסבוכות שלהם, זה בכלל חוכמות שאינן חוכמות, זה בכלל לא חוכמה, זה בכלל שטויות השאלות שלהם, השאלות שלהם הם שאלות של משוגעים. כי בן אדם שיש לו שכל אמיתי, את השכל של החמישה דברים, שמבין שהכל אחד, אין לו בכלל שום שאלה, כי יש ואין זה אחד. אז מה השאלה? אתה לא מבין שיש ואין זה אחד? אתה לא מבין שבשורשו בכלל יש ואין זה אחד? מה אתה בכלל שואל אם יש או אין? אם צמצם או לא צמצם, אם ברא או לא ברא, אם זה אין סוף או צמצום, וזה מחויב או אפשרי. מה אתה בכלל שואל? אתה לא מבין בכלל שמחויב המציאות ואפשרי, המציאות זה בכלל אחד, שיש ואין זה בכלל אחד, אתה לא מבין את זה? זה דבר, זה השכל הפשוט. זה אדם שיש לו קצת שכל, הוא מבין את הדבר הזה. קצת, האמת צריך קצת שכל, אבל לא צריך לו, מספיק קצת. ובן אדם שאין לו את הקצת שכל הזה, מבין שהכל אחד, אין לו שום שאלה. אחרי היש ואין, נפרדים, ודבר אחד, ששם יש ואין, זה דבר אחד, אז אין שום שאלה. אבל החוכמולוגים, שזה כל בני האדם בעולם, הם מתחכמים. יש ואין זה שני דברים שונים. לפני ואחרי זה שני דברים שונים. אין סוף לצמצום זה שני דברים שונים, ולכן הם בעצם מזלזלים בתפילה. רבי נחמן אומר, על ידי שיהיה השפעת הנבואה, על ידי שיש בעצם את הדעת, שהיא בעצם בונת ירושלים, שעל ידי זה יש את הנבואה, על ידי זה בעצם התפילה נפדית. כי בינינו, מה זה תפילה? תפילה זה בעצם הרצון לשנות את המציאות, מה אתה מתפלל. אתה מתפלל, יש כמה סוגי תפילה, יש שאתה מבקש סליחה, שזה ברוך שזה שטות, מה אתה מבקש סליחה, הבורא מבקש מעצמו סליחה על משהו שהוא עשה, מה אתה מבקש סליחה, אין לך בכלל בחירה, מה אתה מבקש סליחה? ואם אתה הבורא, אז ברוך שאתה לא צריך לבקש סליחה. כי רק לבורא יש בחירה, לך אין בחירה, משום לא היה לך בחירה, אין לך בחירה ולא יהיה לך בחירה, אז על מה אתה מבקש סליחה? אחר כך אתה אומר תודה, על מה אתה אומר תודה? מה שקרה לך קודם זה לא היה טוב, אז למה אתה אומר תודה? והכל זה אותו דבר, הכל זה אחד. מה פתאום בכלל אתה רוצה להגיד תודה? רק התאיסטים אומרים תודה. יש אנשים שחושבים שבן אדם שיש לו אמונה, איך נדע אם יש לו אמונה או לא, אם הוא מבקש מלאים בקשות. הפוך, אם אתה מבקש מלאים בקשות, אתה בכלל התאיסט. הרי הוא יותר טוב, הרי הוא, כל מה שהוא עושה זה בכלל אחד. תתרכזו בדבר פשוט.
יש רק שתי אפשרויות, או שהטוב והרע הם אחד או שהם לא אחד, אין, שתי, אין אפשרות נוספת. עכשיו, אם הם אחד, הטוב והרע, לא שייך להגיד תודה. כי מה שייך תודה, הרי הכל אחד, על מה אתה אומר תודה? כי יש משהו טוב, אבל הכל אחד תמיד, מאיפה בא לך בכלל הרצון להגיד תודה? לא שייך להגיד סליחה, סליחה, הטוב והרע הם אחד, על מה אתה אומר סליחה? ולא שייך גם לבקש בקשה, כי הטוב והרע הם אחד. זאת אומרת, אם אתה רוצה לדעת האם בן אדם הוא אתאיסט או לא, פשוט תבדוק, האם הוא מתפלל אלוהים אומר לו תודה, אם כן הוא אתאיסט. האם הוא מתפלל אלוהים בבקש ממנו בקשות, אם כן הוא אתאיסט. האם הוא מתפלל אלוהים, כמו ביום כיפור, כמו שלוש פעמים ביום, אומר לו סליחה, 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 זה סימן שהוא אתאיסט. כי בן אדם שבאמת יש לו ידיעה בלב שלם שהכל זה אחד, הטוב והרע זה אחד. אז מה שייך לבקש סליחה, מה שייך להגיד תודה, מה שייך לבקש בבקשה, מה שייך בכלל. ואנשים בעצם מזלזלים בתפילה, כי, ובעצם על ידי השפעת הנבואה, על ידי זה נגאלת התפילה. כי מה הכוונה נגאלת התפילה? הכוונה היא מה שרבי נחמן מבאר, שעל ידי התורה מתקבלים כל התפילות והבקשות. מה זאת אומרת? כי על ידי התורה, על ידי השכל הגדול של הבורא, של המבין של כל אחד, שזה נקרא התורה, לא מה שאנשים קוראים לזה תורה, זה לא נקרא תורה בכלל. זה סיפורי רוצלי גוצלי. על ידי ש... אנשים מגיעים לתורת השם אמר, שזה השכל של הבורא שהכל אחד, על ידי זה נגאל את התפילה, ולכן מתקבלים כל התפילות והבקשות. כי אם אתה מגיע לשורש המציאות, ואתה שולט על המלכים, אז יש לך בחירה חופשית מלאה, ואז במילה אתה לא צריך להתפלל, כי הכל זה אתה עושה, מה תתפלל? זה שלך בכלל. ואני יודע שגם הבורא מתפלל, אבל זה כבר עניין אחר. בכל מקרה, כאשר אתה הופך להיות הבורא, אז במילה, התפילה נקלת, כי אין לך על מה להתפעל, כי הכל זה בכלל אחד. ועל ידי הנבואה נקלת התפילה מן הגלות, בבחינת כי נביא הוא והתפלל בעדך, שעל ידי נבואה, התפילה בשלמות, כי התפילה היא בחינת בורא, היא שפתה היא בחינת נבואה. בעניין הזה של נבואה, אני אזכיר לזה משהו שנתקלתי בו לאחרונה, שרק שתראו את גודל האבסורד בין האמת לבין השקר, כי רבי נחמן מבאר, לא תבוא עליו השמש, ביומו תיתן שכרו. רבי נחמן מבאר שזה בחינת נבואה. בן אדם צריך להגיע למצב שהוא כרגע נמצא בתכלית הסופית של המציאות. מה זאת אומרת? בורא עולם, למה הוא ברא את העולם הזה? למה הוא ברא אותו? למה הוא ברא אותו? כי הוא רצה לברוא אותו. הוא לא ברא אותו בשביל העולם הבא. זה לא פרסדור לעולם הבא. זה לא... אמור לה, אתה לא אמור להגיע לשום מקום, שום דבר. בורא עולם עושה כי ככה הוא רוצה באותו רגע. כי ככה הוא החליט. הוא לא צריך את העולם הבא. אם בורא עולם היה רוצה לברוא את העולם הזה בשביל העולם הבא, הוא ישר היה בורא את העולם הבא. הוא לא צריך לפני כן לעשות הקדמה. הוא כל יכול, הוא לא צריך לעשות לפני כן הקדמות. וכאשר האדם נכלל בבורא, דהיינו מבין שהכל אחד, אז בעצם הוא מגיע לדרגת ישמח ישראל לעושיו. מה זה נקרא ישמח ישראל בעושיו? שהוא שמח במעשה הבריאה כמו שהבורא שמח במה שהוא עושה. ואז בעצם הוא משיג את התכלית הסופית בכל דבר. מה זאת אומרת? שבכל דבר ודבר הוא חווה את אותו מילול רצון שהבורא חווה. כי הבורא מבחינתו דבר ראשון, תמיד יש לו שלמות. והתמיד שלמות שלו נמצא בכל רצון שלו. כי למרות שהוא רוצה לעשות משהו, אף על פי כן יש לו שלמות. ונבואה אמיתית פירושו, ביומו תיתן שכרו, שאתה חווה את השלמות. עכשיו, איפה פה האבסורד? כי הנוכלים לעומת זאת, מה אומרים? הנוכלים אומרים, אם בן אדם 40 ליום לא היה לו איסורים, הוא צריך להיזהר שאולי הוא לא קיבל כבר את כל שכרו בעולם הזה, ואז לא יתפקו אותו בעולם הבא. עכשיו, מי מדבר בצורה כזאת? חזל כמובן. ולמה מישהו מדבר בצורה כזאת? כי הוא עובד אצל אלוהים. אלוהים זה בכלל, הוא לא בכלל אכפת לו מאלוהים, הוא גאוותן מנובל. סובל כמובן, שבגלל שהוא גאוותן, הוא מה אכפת לו מאלוהים? אלוהים זה בכלל מישהו שצריך לשלם המשכורת בסוף החודש בעולם הבא. אלוהים הוא גם, זאת אומרת, הוא חושב שאלוהים זה מנובל, שאם הוא לא יקשיב לו, הוא דפוק אותו בגיהנום. מצד שני הוא חושב שאלוהים זה איזה מלך אכזר שרוצה לזמבר אותו. מצד נוסף הוא חושב שיש לו בחירה, עוד שטות מוחלטת. מצד נוסף הוא חושב שאם הוא יישב בגן עדן באיזה מקום יהיה לו טוב, הוא עדיין לא קולט שאם הוא לא ייקלל בין סוף עדיין יהיה לו רע, וזה לא משנה אם הוא יהיה בגן עדן או בגיהנום. מצד נוסף הוא חושב שאלוהים בכלל עובד אצלו, זאת אומרת, כי אלוהים בכלל אמור לתת לו את המשכורת בעולם הבא, ואז הוא עושה ספקולציות שאם יהיה לו טוב בעולם הזה, אז הוא לא יקבל שכר בעולם הבא. זה החשיבה של
חזל במרכאות, כי במציאות זה לא חזל, זה תיזל, זה טיפשות, זיכרונה לברכה או לקללה שכל אחד החליט בפני עצמו, למרות שיש טוב בשיגעון, כי בזכות השיגעון יש הרבה אינטראקציה, נכתבו הרבה ספרים בזכות השיגעון הזה. הרבה ספרים נכתבו על השיגעון הזה, בזכות השיגעון של העולם יש הרבה דברים מעניינים. אם לא היה שיגעון בעולם, לא היה עולם מעניין. אבל בכל מקרה, רבי נחמן אומר, זאת אומרת ההפך, ביומות אתם שכרו. לא רק שאתה לא צריך לחכות לעולם הבא, אתה צריך להגיע למצב שפה אתה תחווה את התכלית הסופית, פה בגוף הגשמי, לא הנה לי אדם בחיים השתמות קבל תשובות, לא, פה, בגוף הזה, בעולם הזה, אתה תגיע לתכלית הסופית של כל, של כל התכליות. שמה זה אומר? שאתה תחווה את הבריאה כפי שהבורא חווה אותה. זה נקרא להגיע לתכלית הסופית. וזה בעצם נקרא נבואה, כי נבואה, רבי נחמן אומר, נביא זה מלשון קיבול שכר. כשאתה בעצם מקבל את השכר פה במזומן, כשאתה חווה את הרצון של הבורא פה במזומן, זה נקרא נבואה. ויש בזה עוד עניינים, כי נבואה פירושו לדעת את העתיד. ולמה בן אדם רוצה לדעת את העתיד? כדי שיהיה לו טוב, אבל אם כבר טוב לך, אז אתה לא צריך לדעת את העתיד, זה נקרא נבואה. יש בזה עוד עמקויות. אנחנו עכשיו באות ת' חלק ב' תורה א' או ת', וכשנגרת ונפודת התפילה, אזי נופל כל הדוקטורים, כי הם צריכים לרפואות. כי כל הרפואות, אוקיי, רבי נחמן אומר, תדע לך, כאשר התפילה תיגאל, אז כל הדוקטורים נופלים. וכמובן שכל הדוקטורים, זה לא רק הדוקטורים, הכוונה כל הפיזיקאים וכל החוכמולוגים. עכשיו אני צריך להסביר שכשבן אדם צמא כמוני, ושותה מים, זה גם נקרא דוקטור. למה זה נקרא דוקטור? מה קשור צמא ושותה מים לדוקטור? כי מה זה דוקטור? דוקטור זה מישהו שעושה פעולה גשמית כדי לרפא אותך. אתה נקרא דוקטור. אבל גם בן אדם ששותה כוס מים, זה גם נקרא שהוא בבחינת דוקטור, כי יש לו מחלה שקוראים לה צמאון, והוא שותה מים, והמים זה התרופה, אבל הוא שותה מים כדי לרפא את עצמו מהמחלת הצמאון. זה בעצם נקרא שגם הוא דוקטור, זאת אומרת, בבחינת דוקטור, כי יש לו מחלה שקוראים לה צמאון, והוא שותה מים, והמים זה התרופה, אבל הוא שותה מים כדי לרפא את עצמו מהמחלת הצמאון. זה בעצם נקרא שגם הוא דוקטור, זאת אומרת, כל השתדלות שבן אדם עושה בגשמיות, זה נקרא דוקטור. ככה זה עובד. כשרבי נחמן אומר, נופל כל הדוקטורים, הכוונה היא שנופל כל הבחינת השתדלות שיש בעולם. אין יותר שום משמעות לשום השתדלות בעולם. אתה מרים את הכוס, כי עכשיו בורא העולם רוצה שתרים את הכוס, אתה מקרב אותה לפה, כי עכשיו, לא בגלל שהרמת אותה, בגלל שעכשיו בורא העולם יוצר אותה, אתה מכניס את זה לפה. כי עכשיו בורא העולם רוצה שזה יהיה, ועכשיו אם אתה פחות צמא, זה לא בגלל ששתית בכלל, זה בגלל שבורא עולם רוצה שתהיה פחות צמא, זה בכלל לא קשור לזה ששתית. זאת אומרת, אם בן אדם אוכל וחושב שהאוכל גרם לו להיות שבע, הוא אתאיסט, כופר, שמאמין בדוקטורים, כי הוא בעצם חושב שהוא דוקטור, הוא אומר, אני גיליתי את התרופה לרעב, אם אוכלים, אם שבעים. הוא עדיין לא קולט שבורא עולם מחליט אם אתה תהיה רעב או שבע. הוא מחליט אם תאכל או לא, והוא מחליט אם תהיה רעב או שבע או לא. זה בכלל קשור לזה שאכלת או לא. זאת אומרת, שנופלים כל הדוקטורים, הכוונה היא שנופל כל העניין של ההשתדלויות בעולם. כי גם בן אדם שהולך למכולת כדי לקנות אוכל, מה הוא חושב? הוא חושב, למה יש לי אוכל בבית? כי הלכתי למכולת. הוא דוקטור. הוא דוקטור לענייני אוכל. הוא אומר, אני אלך למכולת, אני אהיה לי אוכל. הוא לא מבין שזה שיש לך אוכל בבית, זה כי עכשיו ברור אני רוצה שיהיה לך אוכל בבית, אין איזה שום קשר לזה בכלל שלחת קודם למכולת. כי כל הרפואות הם על ידי הסבים. ורבי נחמן מבאר במקום אחר, שאם היה שופע עלינו חסדו, דהיינו אם האדם היה מבין שהכל זה חסד, לא היה צריך לעשות שום השתדלות בשום נושא בעולם. ולכן רבי נחמן מבאר בעוד מקום אחר, שבעצם הרבה אנשים חושבים שהם יגאלו בזכות המצוות ומעשים טובים שנאמר, אבל אם אומרים, כן, כן, תעשה מצוות, שעבר משיח, תתפלל. רבי נחמן אומר, אם אתם תמשיכו לחכות שהמשיח יבוא בזכות המצוות ומעשים טובים שלכם, אתם תחכו עוד אין סוף שנים. הזמן ייגמר והמשיח לא יבוא.
כי המשיח פירושו שלא יהיה לכם טמטום בראש לחשוב שאתם עושים משהו. זה נקרא המשיח. מה זה המשיח? המשיח פירושו שתבינו שהכל אחד. עכשיו אני אגיד את זה הפוך. המשיח פירושו שלא יהיה לכם טמטום בראש לחשוב שאתם לא עושים משהו. כי מצד האמת אתם עושים את הכל כל הזמן, כי כל אחד ואחד, מצד האמת, הוא בכלל הבורא בכבודו בעצמו, מצד מי שהוא באמת, והוא עושה את הכל כל הזמן, זה נקרא המשיח. ואם בן אדם חושב שהוא יעשה מצוות ויביא את המשיח, הוא לא קולט שהוא רק מרחיק את המשיח. כי כל הגלות זה בגלל הגאווה. כל הגלות זה בגלל הגאווה, זה לא בגלל העבירות, וזה לא בגלל המצוות, וזה לא בגלל השטויות, זה בגלל הגאווה. או שבן אדם מבין שהכל אחד וטוב לו, או שהוא לא מבין שהכל אחד ורע לו. זה כל הסיפור כולו. זה כל הסיפור כולו. ברגע שבן אדם חושב שאם הוא יתחזק במצוות, אז המשיח שלו יבוא, הוא לא קולט שבפעולה הזאת, שהוא אומר, אם אני אעשה משהו, המשיח יבוא, בזה עצמו הוא מרחיק את המשיח בכלל. כי כל הרעיון של המשיח זה להבין שהכל כבר טוב. אז מה שייך להגיד, אני אעשה משהו כדי שהמשיח יבוא? מה שייך בכלל? כי כל הרפואות הם על ידי הסבים, וכל עשב ועשב, מקבל כוח מכוחיו ומזל המיוחד לו. כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, אין לך כל עשב עשב שאין לו כוחיו ומזל שמקבל אותו ואומר לו גדל. מה שבעצם פה רבי נחמן מתכוון להגיד, שכל תוצאה בעולם יש תהליך שמוביל אליה. זאת אומרת, כל תוצאה בעולם יש תהליך שמוביל אליה. לדוגמה, כדי להיות צמא, אתה לא יכול לרקוד. כדי לא להיות צמא, אתה לא יכול לרקוד. אתה חייב לשתות. כדי לשמוע מוזיקה, אתה חייב לעשות פעולה מסוימת. זה נקרא שכל כל עשב, יש תהליכים מסוימים, יש עשב מסוים שעושה ככה, ויש עשב אחר שעושה ככה. וכל כוכב המזל מקבל כוח מכוכבים שלמעלה ממנו, והעליון מהעליון ממנו, עד שהם מקבלים כוחם מעשרים ועליונים, כמו שאמרו, כל כוכביה לובים דם מדעשי על הממינשים שם וכו', כי גבוה מן גבוה וכו', והם כולם בבחינת לובים זה מזה וזה מזה, עד שמקבלים לובים מעשרים העליונים. אני בעצם פה מחדד שרפואה, כל השגת תכלית פירושו רפואה. זה הכוונה רפואה. כל השגת תכלית פירושו רפואה. והעשבים פירושו הסיבות שמובילות אל הרפואה. והמלאכים שאחראים על העשבים פירושו החוקים, החוקיות שלפיה פועלים העשבים, החוקיות שלפיה פועלים פה העניינים בעולם. עד שכולם מקבלים משורש הכל, והשרים מקבלים מעננים גבוה, מהם גבוה מעל גבוה, עד שכולם מקבלים משורש הכל שהוא דבר השם, כמו שכתוב, הוא דבר השם שבן נעשו, הוא אופי כל צבעה. אבל כן, כשזוכים, זאת אומרת שכל החוקים בסופו של דבר כפופים למחוקק. והטיפשים חושבים שיש מחוקק ושיש חוקים. זאת אומרת, יש גם ברור עולם, אבל יש גם טבע, נכון? יש גם טבע, יש גם חוקי הטבע, זה מה שהטיפשים חושבים. יש לנו גם בחירה חופשית, נכון שיש פה עולם, אבל יש לנו גם בחירה חופשית, נכון? נכון שיש, אבל יש לנו בחירה. אבל החכמים מבינים שיש רק מחוקק, אין מחוקק בחוקים, אין חוקים בכלל. החוק היחיד זה הרצון של הבורא, אין חוק נוסף. או שהוא רוצה וזה קורה, או שהוא לא רוצה וזה לא קורה. זה הכל. אין עוד חוק נוסף, זה לא שיש מערכת חוקים מסועפת. זה נכון שמה שהוא רגיל לעשות, אתה קורא לזה חוקים, אבל זה לא באמת חוקים, זה רק הרגלים. הבורא הוא גם מחוקק באדם את תחושת ההרגלים, את החוקים. זאת אומרת, גם הבורא גורם לכך שבכלל תחשוב שיש חוקים. כשאתה חושב שיש חוקים, זה כי הבורא רוצה שתחשוב שיש חוקים. זה לא בגלל שבאמת יש חוקים. ובשורש של הכל יש את דבר השם. כמו שכתוב בדבר השם שלה, נשיא ברור פי כל צבא. אבל כן, כשזוכים בתפילה, אין צריכים לרפואת העשבים, כי התפילה היא בחינת דבר השם, שהוא שורש הכל. עכשיו, בפועל, בתכלס, גם כשבן אדם זוכה לתפילה, הוא גם צריך רפואה. מה רבי נחמן אחר כך מסביר? הוא מסביר, תקשיב, אתה לא צריך רפואה, אבל גם לחם ומים זה יהיה לך מספיק טוב. אז מה זאת אומרת? גם אם יש לך תפילה בשלמות, אתה גם צריך רפואה. מה זאת אומרת? העניין הוא שכאשר יש לאדם תפילה בשלמות, הכוונה היא שיש לו אחדות בשלמות עם הבורא. כאשר יש אחדות בשלמות עם הבורא, ממילא אין לך שום בעיה, וממילא אתה לא צריך שום תרופה כלל, שום השתדלות כלל, שום סיבה כלל. כי כל הצרות והאיסורים והגלות אינו אלא לפי ערך חסרון הדעת. ומשם הדעת נשאר כל החסרונות. ואפילו פרנסה, או בנים, או בריאות הגוף, הכל אינו אלא מחמת חסרון הדעת. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, אתה יודע לך שאם אתה חולה,
אין לך בעיה בריאותית, יש לך בעיה בשכל, כי אם אין לך שכל, לא היה לך בעיה עם זה שאתה חולה. אם אין לך שכל, לא היה לך בעיה עם זה שאין לך כסף. אם אין לך שכל, לא היה לך בעיה עם זה שאין לך ילדים או שיש לך עוד מהילדים. זאת אומרת שהבעיות הבריאותיות נפתרות כאשר האדם נכלל בשורש, כי כאשר הוא נכלל בשורש, הרצון שלו נעלם, כי הבורא הוא אין סוף, ורצונו אין סוף. ואם אתה רוצה רצון אין סוף, זאת אומרת שאתה לא רוצה שום דבר, ואם אתה לא רוצה שום דבר, אז אין לך שום בעיה בריאותית. וזה נקרא שעל ידי שהתפילה נכללת בשורשה, על ידי שזוכים לתפילה, אז הם צריכים לרפואת הסבים כלל. קודם כל צריך להבין מה שחידדתי פה, שרבי נחמן שאומר, הם צריכים לרפואת הסבים, לא הכוונה שלא צריכים את הסבים, אבל צריכים את הלחם ואת המים. שמשהו מסביר לך ככה. הכוונה היא קודם כל שאתה לא צריך כלל שום דבר, כי גם הלחם והמים הם בחינת הסבים. עכשיו, בצמצום בעולם הזה, אתה כן צריך לחם ומים. ברור שאתה צריך לחם ומים, אתה לפעמים גם צריך הסבים, אתה כן צריך לעבוד, אתה כן צריך לקחת תרופות ספציפיות, ולחם ומים לא יעזרו לך. אלא, שאם יש לך גאווה, אז אתה חושב, למה התרפאתי? כי לקחתי תרופה. אבל אם אין לך גאווה, אתה מבין שמצד האמת אין שום הבדל בין לחם ומים לבין תרופה. הסיבה היחידה שאתה לוקח תרופה זה כי עכשיו ברור העולם רוצה שדווקא בתרופה הזאת אתה תתרפא. אם יש לך אמונה מספיק טובה וחזקה, ידיעה, לא אמונה. אם יש לך ידיעה מספיק טובה וחזקה, אז אתה מבין שמצד האמת, בכלל אתה כבר בריא, כי הכל אחד. וזה מבחינת נביא, ראשי תיבות בדבר השם שמיים נעשו, כי א' הוא רקיע עבדי במים למים, כי על ידי נבואה זוכים לתפילה שהוא בחינת דבר השם כנל. וזה בחינת ישלח דברו וירפאים, ובעת משחיתותם ישלח דברו וירפאים, אנו שמקבלים כל הרפואות רק על ידי דבר השם, דנו תפילה. זאת אומרת שהאדם ממלא את כל חסרונותיו אך ורק על ידי דבר השם. אך ורק על ידי זה שהוא יודע שהכל אחד. או שאתה יודע, יודע, לא מאמין ולא נדמה לך ולא חשבת ש... או שאתה יודע שהכל אחד, ואז כל הרפואות אתה מקבל אותם על ידי דבר השם, דהיינו על ידי זה שאתה אומרים שהכל אחד דהיינו תפילה, או שאתה ממשיך לסבול כמו כולם. אזי, וגם בגן עדן אתה תסבול, וגם בעולם הבא אתה תסבול. או שתבין בשכלך אילו ידעתי והיטיב, או שתסבול כמו כולם. אזי, ואם הילד משחיד אותם, היינו עשבים מבחינת הקוצר לשחם, כן צריכים לרפואות עשבים כנל. וזהו בחינת, ועבדתם את השם אלוקיכם, וברכת לחנך ואת ממך, וסירות עם מחלה מקרבך, ועבדתם את השם זו תפילה. אזי, ברכת לחנך ואת ממך, וסירות עם מחלה משלך רפואה, על ידי לחם ומים, על ידי שתברכו מתשור שכל, דנו דבר השם, מבחינת תפילה. ויהיה ללכת ממים כוח לרפות כמו עשבים. זאת אומרת שאתה תבין שלעשבים, שאתה לוקח את העשבים, יש כוח בדיוק כמו ללכת ממים. והסיבה שאתה לוקח את העשבים זה כי ככה בורא עולם רוצה. כי ככה בורא עולם רוצה כרגע. ומצד האמת אתה יודע שאתה גם לא צריך ללכת ממים, כי מצד האמת הכל כבר אחד. כי חלקות הכוחות שזה העשב יש לו כוח לרפות חולת פלוני וזה חולת פלוני וכרצה בזה כל חילוקת כוחות הוא רק למטה אבל ימונה בשורש הכל דן דבר השם הכל אחד ואין חילוק בין לחם ומים ובין הסבים וכשוחזים בשורש דן דבר השם מבחינת תפילה יכולים להמשיך כוחות הרפואה לתוך לחם ומים ואין לו רפואה לדין לחם ומים מבחינת ברכת החמחה וכולי מסירות עם מחלה וכולי כנל שזה אומר עוד דבר שהאדם בעצם יוכל להשיג את התכלית בכל דבר מה שרבי נחמן אמר אם אתה מסוגל לחוות את השלמות המוחלטת והאין סופית בכל דבר, זה בעצם נקרא שאתה אדם בריא באמת. אם בליקוטי מוהר"ן חלק ב' תורה א' אות י', אך יש שלוש עבודות שהם מפסידים עבודת התפילה, והם שלוש מידות, רבי נחמן אומר, שלושה דברים שדופקים את התפילה, עושים לבן אדם את התפילה שלו, דהיינו את הדבקות, את האחדות, את השלמות. ומה הם הדברים האלה? היינו, א', מה עם השלושה דברים האלה? כבר הזכרנו אותם, תאוות נשים, תאוות אכילה ותאוות ממון. אבל פה, רבי נחמן מביא שלושה דברים אחרים. זה לא משנה, הוא גם יכול להביא את השלושה דברים שם ולהביא את השלושה דברים האלה פה. הוא הופך את הדברים איך שהוא רוצה, אבל בכל מקרה פה הוא מביא עוד שלושה דברים. אל תהי בז לכל אדם, שלא לבזות שום אדם.
עבודה זרה ואפילו קלקול האמונה שאין האמונה בשלמות הוא גם כן מבחינת עבודה זרה. שמירת הברית היינו מי שאין שומר הברית כראוי. שלושה דברים שהורסים את עניין התפילה, כי כל שלוש מידות אלו הם מבחינת עבודות בסדרה אחת ומפסידים עבודות התפילה. יש כל השלושה דברים האלו הם הורסים את התפילה. ביזוי אנשים הוא מבחינת עבודה, כמו שמצינו באחרי יוסף, על שביזו אותו ולא האמינו שהוא יהיה מלך, על זה זה נפלו לבחינת עבדות, אמרו לו הננו לך לעבדים. עבודה זרה, כמו שכתוב, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, כי ארץ מצרים מלאה גילולים ועבודה זרה, ועל כן נקראים בית עבדים מבחינת עבדות הנ"ל. ואני אסביר את העניין, שתכף רבי נחמן נסביר אותו, מה השורש של הביזוי? מה זה אומר לבזות בני אדם? בפשיטות, כשבן אדם אומר זה טוב וזה רע, זה נקרא שהוא מבזה בני אדם. כי מצד האמת, מה שרבי נחמן מסביר אחר כך בהמשך, מצד האמת המילית, לאף אחד אין שום בחירה על שום דבר. וכאשר אתה מבזה מישהו, אתה בעצם אתאיסט. למה אתה אתאיסט? כי אתה מבזה אותו ואתה לא קולט שאתה בכלל מדבר על הבורא. הרי זה הבורא עשה את זה, הוא רק זרוע מבצעת. מה אתה בכלל רוצה ממנו? הוא רק מלאך בכלל. מה אתה רוצה מהבן אדם? זה דבר ראשון. דבר שני, לבזות אנשים פירוש שאולי לומר שאשתו עברה, אבל הכל זה מה בורא, איך יכול להיות שאשתו עברה? כל אחד, מה אתה מבזה מישהו? הדבר נוסף, בן אדם צריך לזכור, כשהוא מבזה מישהו, הוא בעצם מפריד את עצמו מהאדם השני. הוא בעצם מפריד את עצמו מהאחדות עם הבורא, כי יצא לבורא, כל אחד. אז מה שייך שאתה מפריד את עצמך ממישהו אחר? ורבי נחמן מביא פה שעבודה זרה זה נקרא עבדים, כי העבדות של האדם, האדם שמרגיש עבד, זה בגלל שהוא עובד עבודה זרה. ועכשיו אני אהפוך את זה בדיוק הפוך. עבדות היא בגלל עבודה זרה. מה זה עבדות? עבדות זה כאשר אין האדם בחירה. הוא עבד. מה זה עבד? עבד זה מישהו שאין לו בחירה, שמרחב הבחירה שלו מוגבל. ומה גורם לכך שהאדם יחשוב שאין לו בחירה? זה שהוא עובד עבודה זרה. כי אם האדם הייתה לו ידיעה שלמה וברורה שהכל זה משגחה פרטית, אז הישות שלו הייתה מתבטלת, ואם הישות שלו הייתה מתבטלת הוא היה נכלל בין סוף, אז ממילא הייתה לו בחירה מלאה על הכל. זאת אומרת שבן אדם שחושב שיש משהו בעולם שאין לו עליו בחירה, הוא בעצם אתאיסט. כי מצד האמת הוא חושב יש אני, יש את בורא עולם. בורא עולם יש לו בחירה על הכל. לי אין בחירה על הכל. מי אומר כזה דבר? אתאיסט. כי בן אדם שהוא מאמין, הוא אומר, מה זאת אומרת? אין אני ובורא עולם, יש רק אחד. מה זה אני ובורא עולם? יש ישות אחת שעושה את הכל כל הזמן. אז כאשר בן אדם כזה אומר את המילה אני, הוא בעצם מתקבל לבורא בכלל. היא רצו מלפניי. ואז במילה יש לו בחירה על הכל. זאת אומרת, העבדות נוצרת מכך שיש לך פגם באמונה, ואז אתה בעצם לא מבין שיש לך בחירה. ובוא נחדד את זה, כל זמן שאתה חושב שיש דברים שיש לך עליהם בחירה ויש דברים שאין לך עליהם בחירה, אתה רחוק מהשורש. כי בשורש, מצד האמת אצל הבורא אין הבדל בכלל בין בחירה לבחירה. כי הוא בוחר את הבחירה, הוא בוחר את הרצון, מצד שני הוא לא בוחר את הרצון. כי הרי בורא עולם לא רצה לברוא את העולם. בורא עולם לא רצה לברוא את העולם. מה זאת אומרת? למה בורא עולם ברא את העולם? כי הוא רצה, נניח. ולמה הוא רצה? כי היה לו רצון כזה. ולמה היה לו רצון כזה? מה גרם לכך בכלל שיהיה לו רצון? הוא עשה שיהיה לו רצון. זאת אומרת, הוא עשה שיהיה לו רצון, ואז הרצון שלו רצה לברוא את העולם, ואז הוא ברא את העולם. עכשיו נשאל שאלה פשוטה. כאשר בורא עולם רצה, לא, כאשר בורא עולם עשה את הרצון של עצמו, האם הוא רצה לעשות את הרצון של עצמו? לא. עוד לא היה לו רצון, אז זה הוא לא יכול לרצות. זאת אומרת שבפרספקטיבה מסוימת בורא עולם בכלל לא רצה לברוא את העולם. אצל בורא עולם הבחירה שלו היא משהו אחר לגמרי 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 לגמרי. זה לא בחירה, מה שנקרא בחירה בין טוב לרע, כי אצל בורא עולם בכלל אין טוב לרע. הוא לא בוחר בין טוב לרע. הבחירה של בורא עולם פירושו החיבור של הרצון עם ההוויה. אם ההוויה היא ביטוי של הרצון, זה נקרא בחירה. זה בכלל לא קשור לטוב ורע, או שיקולים, או לפני ואחרי, כי בחירה זה לפני ואחרי. אבל אצל הבורא, הבחירה שלו זה בכלל עניין אחר. וכל זמן שבן אדם לא חווה את הבחירה של עצמו כמו הבחירה של הבורא, כל זמן שבן אדם לא חווה את הרצון של עצמו כמו הרצון של הבורא, בעצם הוא אתאיסט.
שמירת הברית מי שפוגם בו הוא גם כן בבחינת עבד, בבחינת חם, שנאמר בו ארור כנען עבד עבדים יהיה לאחיו. שזה בעצם מה שיש פה את השלושה עניינים, יש את הביזוי אנשים, יש את העבודה זרה ויש את העניין של שמירת הברית, שהוא גם כן בבחינת עבדות. מה זה העניין? למה מי שפוגם בברית זה נקרא בעצם, גם הברית עוד פעם זה עניין של תאוות נשים, למה זה בעצם נקרא עבד? כי הוא משועבד לצורה החיצונית. במקום שהוא יצליח להשיג הנאה מהשורש של הדבר, ואז ממילא הוא יכול להשיג הנאה בכל דבר ודבר שקיים בעולם, במקום שהוא יהיה את זה, הוא עבד. למה הוא עבד? כי כדי שהוא ייהנה, הוא צריך דווקא פרצוף מסוים, דווקא בגד מסוים, דווקא לבוש מסוים. זה המהות של תאוות ניוף, שהוא נמשך ללבוש מסוים. הרי בנשמה אין הבדל בין איש לאישה, בתודעה. אבל בלבוש החיצוני יש הבדל, בן אדם שנמשך לאישה, הוא בעצם נמשך לבגד. הוא מקבל את החיות שלו, את ההנאה שלו מהבגד, לא מהפנימיות. ולכן הוא עבד, כי הוא משועבד ללבוש החיצוני. וזה בעצם אומר שכל בן אדם בעולם שתלוי בסיבה כלשהי, בהקשר כלשהו, בעצם יש לו פגם ניוף, כי הוא בעצם תלוי בבגד. במקום להיות בשורש, בדבקות עם השורש ולקבל את ההנאה מהשורש, הוא בעצם מתאווה לתאוות, לסיבות. בן אדם שרוצה לעשות מצוות כדי להגיע לעולם הבא, הוא בעצם, יש לו פגם אמונה, הוא בעצם עובד אלילים, הוא חושב שבזכות המצוות שלו הוא יהיה בעולם הבא. הוא עובד אלילים. הוא עובד אלילים הרבה סיבות, אבל הרעיון הוא שבן אדם שנמשך אחרי הסיבות, זה בעצם תאוות ניוף, כי בשורש יש לכל אחד, ואין סיבה ותוצאה. ואם בן אדם חושב שבזכות המצוות שלו הוא יקבל משהו, בזכות המעשים הטובים שלו, ולא דווקא מצוות, בן אדם שהולך לעבוד כדי להרוויח כסף, והוא חושב שהכסף שיש לו זה בגלל שהוא עבד, זה גם נקרא שהוא תלוי בסיבות. כל דבר שבן אדם עושה אותו והוא חושב שהפעולה הביאה לאותו תוצאה, זה נקרא שהוא תלוי בסיבות, זה נקרא תאוות ניוף. וזה פוגם בתפילה. וצריך לצאת משלוש עבודות אלו, דהיינו, משלוש מידות הנעל, ואז זוכים לעבודת התפילה, ואז יכולים להתרפות בכל דבר שבעולם, אפילו בלחם ומים קלים. וזה פירוש, בכל מתרפין, היינו, בכל דבר שבעולם יכולים להתרפות, ובתנאי, חוץ מעבודת זרה וגילו עוד משיחות אמין, היינו שלוש מידות הנעל, שהם בחינת שלוש עבודות כנעל, היינו, כשיוצא משלוש מידות אלו, אזי, בכל מתחפים אפילו בלחם ומים כנעל, כי כשהוא חוץ משלוש עבודות הנעל, ואז זוכה לעבודת התפילה, אז זה יכול להתרפות בכל דבר שבעולם כנעל. שבשורשו, כפי שאמרתי, הוא מבין שהוא כבר בריא וכבר הכל אחד להתרפות, פה יש בצמצום הכוונה שהוא יתרפו בלחם ומים. אבל בשורש הכוונה היא שמצד האמת אין אצלו הבדל בין לחם ומים לבין תרופה, ואין אצלו הבדל בין בריא לחולה, והוא בכלל לא קיים כלל, ואין זמן, ואין מקום, והכל אחד, והכל טוב, והטוב הרי בכלל אחד, ואז במילה גם לא צריך בכלל להתרפא. ודע, אנחנו עכשיו באות י' א', ודע. שיש חילוק בין החולת, כי יש חולת שהוא בחילה צומח, כמו שזורים גרים בארץ, והוא נרקד, ועוצאים אלה שמונית ונעשים גידית, ונתבססים אלו על אלו, עד שנעשה השורש, שמלו עוצים פה ענפים, מלו ענפים עוד ענפים אחרים, עד שצומח הפרי. כמו כן יש חולת שגדל באדם כמה שנים, ויש חולת שהוא באדם בתור אדם על יעימו, ואינו להתגלה אלא לזיכותו. הגשת צמיחת בגידול החולת, אז זה החולת נסתר ונעלם מעין כל חי, ואין שום אדם יודע ממנו, רק כשיש מחושים שנועדים באדם, ואין גידול החולת, שמסימנים לחולת. רבי נחמן אומר, יש שני סוגי מחלות. יש מחלה שאתה ישר רואה אותה, ויש מחלה שאתה לא רואה אותה, ורק אחר כך אתה בעצם מבין שיש את המחלה. וכן ברפואת העשבים יש גם כן חילוקים, שיש חולה שיכול להתרפות על ידי סביחה, ויש מחלה שגדולה מזאת שצריכים לרפואתו מורכבים, להרכיב כמה עשבים לרפואה, ושצריכים רפואתו מרכבים לרפואתו. בקיצור, גם תרופות, כל תרופה מתאימה לסוג אחר של מחלה, ויש מחלה שצריך תרופות כאלה, ויש מחלה שצריך תרופות אחרות וכו' וכו'. ויש חולה שאין מועיל לו שום תרופה. יש חולי מסוים, יש מחלה מסוימת, כמו לדוגמה מחלת המוות, לדוגמה, או כמו לדוגמה מחלת הטיפשות, לדוגמה, שאין לו אלא שום רפואה.
כי כוח החולד, כוח החולי, גדול מכוח העשבים. הכוח של המחלה גדול מהכוח של התרופות. שזה בעצם באנלוגיה, יש רצון מסוים ששום דבר בעולם לא יכול למלא אותו. כי כל הדברים שבעולם בעצם תרופות. וכל הרצונות שבעולם בעצם מחלות. מה זה מחלה? מחלה זה רצון. בנם שיש לו רצון, בנם חולה. ככל שיש לו יותר רצונות, בנם יותר חולה. ויש כל מחלה, כל רצון, יש משהו אחר שיכול למלא אותו. ויש רצון כל כך גדול, שזה בעצם הרצון להגיע לשורש, להתקריר באין סוף, ששום תרופה לא יכולה למלא אותו. למה כולנו נמצאים בדיכאון כל הזמן? כי אין שום דבר בעולם שיכול לרפא את הנפש, את הרצון האמיתי של האדם, שהוא הרצון להיות באחדות עם הבורא. ולמה שום תרופה לא יכולה לעזור? כי להיות באחדות עם הבורא, אתה צריך לדעת את מהותו. וכדי לדעת את מהותו, אתה צריך שיהיה לך שכל אחר. ובעצם הגדרת שכלך, אתה לא יכול לדעת את הבורא. ולכן שום דבר בעולם לא יכול לעזור לך, כי אי אפשר לדעת את הבורא. מה לעשות? השכל שלך מצומצם. ולכן הרצון לדעת את הבורא זה גם מחלה. כי גם רצון לדעת את הבורא זה גם מחלה. כל רצון הוא מחלה. ושום תרופה לא יכולה לעזור לזה. ובתחילת צמיחת החולד קודם שנצמח ונתגלה, הוא יכול לרפות אותו בין בקל, רק שאז הענה לה ונסתר מעין כל, ואין עוד אמנו רק שאין פרט לבד, אבל כשאוחזים, ורבי נחמן אומר, אבל תדע לך שגם המחלה, שאין לה שום תרופה, גם היא, יש מצב שכן אפשר לרפא אותה. מתי? לפני שהיא התגלתה, אז היא יכולה לרפא אותה. זאת אומרת, מהפרספקטיבה של האחדות, של לפני השכל, של מעל השכל, שם אתה יכול לרפא את המחלה הגדולה ביותר בעולם. זה נקרא שהנעלה ונסתר מעין כל. ואין עוד אמנו רק השם נתברך לבד. מתי היה נעלה ונסתר מעין כל? כאשר הוא דייה לפני בריאת העולם. כאשר הוא דייה בבחינת, לפני בחינת הביקוח, לפני הפוטנציאל בכלל, לפני הכל. שזה בעצם בחינת התפילה, שהיא בעצם בחינת לפני הבריאה. אבל כשאוחזים בבחינת דבר השם, בחינת תפילה כנה, שאדם מקבל רפואה בכל הדברים שבעולם, אפילו מלחם ומים, בבחינת בכל מתרפים כנה, אז היכולים מתרפות אפילו בעצם אחת החולת באיזשהו מסתר ומעין האדם, מאחר שאין צריך לרפואות כלל, רק לרפואותו לדבר ורק כנל. על כן, גם אז, היינו בעין שהדבר לא נתגלה החולה, תוכל גם להתרפות לדבר המים שאוכל להסכולה, רבי נחמן אומר, על ידי שתהיה לך ידיעה שלמה ותבין באחדות שלמה שהכל מהבורא, על ידי זה בעצם תוכל לרפא את המחלה היחידה של התרופה, שהיא בעצם מחלת הטיפשות ומחלת השכל ומחלת הישות. כי זה שהאדם קיים זה בעצם מחלה, בן אדם שהוא קיים הוא בעצם סובל. למה בן אדם סובל? כי שלמות יש רק להשם יתברך, ובלעדיו כולם חסרים. בעצם זה שהאדם קיים, זה הסיבה שהוא סובל. למה אתה קיים? למה אתה סובל? כי אתה קיים. בעצם זה שהנשמה נאצלה ומעציל, זה עצמו הסיבה שהיא סובלת, כי היא נפרדת מהבורא. ועל ידי שנכלל באין סוף, על ידי זה בעצם, אתה יכול להתרפא גם מהמחלה של הישות. כי מצד הבורא, הכל אחד. ואת אשר הכל אחד, אז אתה לא קיים, ואז אין שום בעיה. וזה מבחינת כל המחלה אשר שמתי במצרים ועשים עליך כנראה שם רופא, וביקשו כל המפרשים, אם לא ישים מה צורך לרפואה. ולפי הרן מיושב יותר פירוש, כל המחלה וכולי לא ישים עליך, היינו שלא הביאו אותך לידי מחלה כלל, כי ירפא אותך מקודם בצמיחת המחלה. זאת אומרת, על ידי בחינת המקודם, על ידי בחינת לפני הבריאה, על ידי בחינת תפילה, על ידי זה לא יהיה לך מחלה כלל. וזה כי אני השם רופאיך, אני השם דייקה, כאשר יש רק השם, כאשר האני הוא רק השם, כאשר יש רק אני, אין אני ולא אני. אז רופאיך, היינו בעצם אחת המחלה שאז אין עוד אין ממנו, רק אני השם. כאשר המחלה, אני השם דייקה, כאשר יש רק השם, כאשר האני הוא רק השם, כאשר יש רק אני, אין אני ולא אני. אז רופאיך, היינו בעצם אחת המחלה שאז אין עוד אין ממנו, רק אני השם. כאשר המחלה נמצאת באחדות עם הבורא כמו לפני הבריאה, שזה נקרא שאין יודע ממנו, רק אני השם, זאת אומרת שהוא לא יודעים שיש מחלה בכלל, כי אנחנו עוד לפני המחלה, אנחנו עוד לפני הבריאה. אז הרפא אותך על ידי בחינת דבר השם, בחינת תפילה, ולא יבוא לידי מחלה כלל, כי יתרפא מקודם בעצם אחד או כנל.
כל זה תלוי בתיקון התפילה. בתיקון התפילה הוא על ידי שיוצאים משלוש עבודות הנ"ל. וזה בחינת ויאמר אם שמוע וכולי, וישב בעיניו תעשה ונתן למצווה ושמעתה ברוכה, זה בחינת תיקון שלוש עבודות. וישב בעיניו תעשה זה הפך בזמן אנשים, כי כשמזה אנשים, אם הראשון האנשים, אומר חטאתי וישב הבאתי, כמו שנאמרו אותו לברכה וברכה, וזמן למצוותיו. זה בחינת, כמו שאומרו אותו לזמן לברכה, ואז אתה למצוותיו, זה בחינת תיקון הפלית, וכן עדיין כל הפעם צריכים ולא משמעתנים כאשר צילה אותו. לוקים בשמתה כל חוקה, זו בחינת תיקון אמונה, הפך עבודה זרה, גם האמונה, שאין לבר חוקות העמים, הבלו, והעזרה היא כל המחלה אשר שמתי וכולי, כדי שמוצריך, כעזה התפילה בשלמות, ויכול להתרפאות על ידי דבר השם בכל הדברים שבעולם, אפילו קודם שנתגלה הבחינה בגלל מטפים, וזה שאמר חזקיה, והטוב בעיניך עשיתי, והאור אותו מזוכן וברכה, ששמח גאולה לתפילה וגנז ספר רפואות. וכל אחד, כעל ידי ששמח גאולה לתפילה, דהיינו שגאל את התפילה מן הגלות, על ידי זה גנז ספר רפואות. ואת, על ידי שהאדם גואל את התפילה מהגלות, דהיינו, מבין שהכל אחד, שהטוב והרע הם אחד, שהוא והבורא זה אחד, שהאני ולא אני זה אחד, שיש ואין זה אחד, שבחירה ולא בחירה זה אחד, שהכל אחד. על ידי זה גנז את ספר רפואות. האדם לא צריך יותר לעשות שום השתדלות בעולם לשום דבר. אבל בפועל הוא עושה, גם הבורא עושה השתדלות, גם הבורא משנה. אבל אצלו זה מהפרספקטיבה של האין שינוי. כי כשנגלת תפילה, אזי נופלים כל הרפואות, כי נתרפאים על ידי דבר השם, ואז כל הדוקטורים מתביישים ברפואות שלהם. כי אזי אין כוח לשום רפואה, כי כל הסדר חוזרים כוחה מתוך התפילה, שבחינת דבר השם ששורשה מלא כנר, רבי נחמן אומר, שברגע שמתגלה התפילה, אז כל הדוקטורים מתביישים ברפואות שלהם. מה הכוונה הדוקטורים מתביישים? הכוונה שכל בני האדם בעולם מתביישים על הטיפשות שלהם, שלא קלטו שהכל אחד בכלל. כל רגע ורגע, הסיבה שהמציאות היא כפי מה שהיא ברגע הזה, זה אך ורק, כי כרגע משהו מהווה את המציאות ברגע הזה להיות כפי מה שהיא, זה בכלל קשור לדוקטור. ובשורש הגדול יותר, אין בכלל הפרדה בין ההוויה לבין הלבוש שלה, אז בכלל לא צריך את הדוקטור. וכאשר מתגלת התפילה, זאת אומרת, כאשר אנשים מקבלים את השכל של התפילה, של הדבקות של האחדות, אז נופלים כל הדוקטורים. וכפי שהסברנו, כל בן אדם בעולם הוא מבחינת דוקטור. כל בן אדם בעולם שעושה פעולה כלשהי כדי להשיג מטרה כלשהי הוא דוקטור. כי בורא עולם לא עושה שום דבר כדי להשיג שום דבר אחר. בורא עולם האמיתי לא עושה שום דבר בכלל. הוא לא עושה והוא לא רוצה ולא כלום. אבל זה שתחתיו, דיינו מהצד שלנו, כל מה שהוא עושה זה כי הוא רוצה לעשות, כי ככה הוא רוצה. זה בכלל, אפילו מצד האמת הוא לא רוצה, זה פשוט קורה. רצונו ועשייתו הם אחד, אבל מהצד של האדם הוא עושה כדי להגיע למקום אחר. וזה נקרא דוקטור, כל בן אדם שעושה פעולה כדי להשיג מטרה כלשהי בעולם הזה, בעולם הבא, בעולם שלפני העולם הבא, בעולם שאחרי, בעולם שלפני, הוא בעצם דוקטור. הוא באמת חושב בדמיון שלו שמה שהוא יעשה יביא את התוצאה, והוא לא מבין שזה בכלל אחד. ולכן כל הדוקטורים מתביישים ברפואות שלהם. כי אז אין כוח לשום רפואה, כאן עובדים רגע, אבל בכלל אין שום כוח לרפואה, זה בכלל מעניין אחר. כי כן חובת כל העשבים וכל שיח השדה. כשאדם עומד להתפלל שזה מוכן לדבר השם, שהוא שורש המעליון, אז היה מחזיק כוחה מתוך התפילה, שהוא שורש המעליון. וכשאדם מתפלל לזה חולה, וזה אותם עשבים שיש לה כוח לרפות אותו חולה, הם יכולים להחזיק כוחה מתוך התפילה שהיא שורשם מבחינת דבר השם כנ"ל. וזה בחינת ויצא יצחק הסוהר בשדה, שתפילתו הייתה עם שיח השדה. שכל שיח השדה חזרו כוחה ונתנו אותו בתו ספורטם בתוך תפילתו שהיא שורשם כנ"ל. עכשיו אנחנו באות י"ב. וזה מבחינת התנוצצות משיח, כי כל הדברים נחלקים זה מזה במראה טעם וריח. בשביל זה הדבר המגדל כל הצמחים נקרא בשם הטעם, השטר הוא מראה טעם וריח.
ועיקר הוא הריח, כי אין הנשמה מנטל המערך. כמו שאמרו אותו זכר לברכה, אין זהו דבר שהנשמה נהנה ממנו, ולגוף ואור הזה הריח. ועיקר התפילה עם הנשמה, מבחינת כל השמת העלייה, ומשיח מקבל כל התפילות. כי משיח הוא מבחינת חותם, מבחינת רוח הפלו משיח השם, השם מקבל את כל הלכות, שהם מבחינת התפילות, כי כאן תפילה שהיא הנשמה מהמיים מהריח, וזה מבחינת התהלתי חתום לה, מבחינת חותם, וכשזה נקרא משיח, כי הוא נקרא מקבל משיח השדה, תנו, כי כל הלכות שבאים תוך התפילה, שהיא מבחינת חותם, מבחינת התהלתי חתום לך, המשיח מקבל אותה מבחינת רוח הפלו משיח השם. רבי נחמן אומר שזה בעצם נקרא משיח. כי מה זה משיח? אנשים חושבים שמשיח זה מישהו שישנה להם את העולם, מפנה להם את בית המקדש, כמו שהחוכמולוגים בהלכות איפה שזה לא יהיה שם, אז כתבו שאיך נדע שהוא המשיח, אם הוא נצח לנו את המלחמה, והוא יביא לנו את בית הבחירה, הוא המשיח. הם לא קולטים את גודל הטמטום שלהם, כי התפקיד הראשון או השני או השלישי של המשיח, שכל התחליט איזה תפקיד זה, זה להוציא את האנשים מהטמטום שלהם, שיש הבדל בכלל בין יהודי לגוי, ושיש הבדל בכלל בין יום ראשון ליום שבת, ושיש הבדל בין ראש השנה ליום הקריסמס, ושיש הבדל בכלל בין המקדש לבין הבית שימוש. אין הבדל בכלל, זה בכלל הכל אחד. אין שום הבדל בכלל. אבל המדומיינים, הם חושבים שהמשיח זה מישהו שאמור לעשות פעולות בעולם הגשמי. ורבי נחמן אומר שכשיבוא המשיח, לא יהיה שום שינוי. כי יש חוכמולוגים אחרים שחושבים שלעתיד לבוא כל המחול לנצח, והם עוד לא קולטים שאין בכלל זה לגוף שלהם. חיים נצחיים זה בכלל משהו אחר, רבי נחמן התחייב. חיים נצחיים יש רק להשם יתברך. ולכן, עכשיו הלכן זה אני מוסיף, ולכן אף אחד אף פעם לא יחיל לנצח. אין דבר כזה חיים נצחיים, שלא עבדו עליכם. רק מי שנכלל בין סוף רק הוא חיים לנצח. ואיך נכלל בין סוף? על ידי הדעת. המשיח זה מי שבעצם יחבר את כל העשבים לשורשם. זאת אומרת, כאשר בן אדם מבין, כאשר בן אדם רואה תהליך של סיבה תוצאה, סיבה תוצאה, סיבה תוצאה, ומבין שהתוצאה שפה היא לא בגלל הרצף של הסיבות שעל לפניה, אלא בגלל שפה ברור העולם רוצה שזה יהיה ככה. ומה שקרה לפני זה לא בגלל שזה קרה לפני, זה בגלל שבורא עולם אז רוצה שזה יהיה ככה. כל רגע זה בגלל שבורא עולם רוצה, זה בכלל לא קשור למה שהיה לפני, למה שהיא אחרי, אלא זה שום קשר בכלל. זה נקרא בחינת משיח. וזה בחינת נשיאות חן, בחינת תתיסטר נושאת חן בעיני כל רואה שכל אחד נדמה לקרומתו. כי זה הבעל תפילה, הוא בבחינת דבר השם, יש פה את החיבור לסיפור של הבעל תפילה, שגם הוא כל אחד נדמה לו קרומתו. שהוא מתחזה לכל אחד, כאילו הוא מכיר אותו. כי זה הבעל תפילה, מבחינת דבר השם, שהוא השורש שלנו, שכל הכוחות וכל צבא שלנו, כל הם קדים ממנו. מי זה הבעל תפילה? הבעל תפילה פירושו השכל של האדם, כאשר הוא מחובר לתפילה. מחובר לדבקות, מחובר לאחדות. זה נקרא בעל תפילה. ועל כן כל צבא השנה וכל השרים העולים, כל אחד ואחד נדמה לו קומתו, אנו שהוא נושא חן ביניהם, כל אחד ואחד נדמה לו שהוא עושה כמו לבד, כי כולם מקבלים ממנו. מה זאת אומרת? כי מצד האמת, רבי נחמן אמר עליי, הם לא חולקים. הם ציירו להם מישהו, גם חולקים עליו, אבל הם לא חולקים עליו בכלל, כמו ברור עליו. כולם חולקים עליו, כולם חושבים שהוא משוגע. על הברור עליו האמיתי, אני לא מדבר על אותו אחד, על האליל, על האלוהים היהודי שכולם, שחלק מיהודים משתחלים אליו, והאלוהים הנוצרי שנוצרים משתחלים אליו, לא, לא עליו. יש אלוהים אחר שהוא נמצא מעל כולם, הוא מעל האלוהים שברא את העולם. הוא מעל האלוהים שברא את העולם. הוא מעל האלוהים היהודי, הוא מעל האלוהים הדתי, והוא מעל האלוהים האנושי, הוא מישהו אחר בכלל. וכולם מזלזלים בו, אומרים הוא לא קיים, כולם מזלזלים בו. כי מהותו היא נגד השכל, המהות שלו בכלל לחשוב שהוא קיים, זה נוגד את השכל האנושי. בכלל נגד השכל, קיומו בכלל הוא נגד השכל. וכולם מזלזלים בו, כולם חולקים עליו, ובצד האמת אף אחד לא חולק עליו. כי מצד האמת הוא מחיה את כולם, ואין אפילו דיבור אחד בעולם שלא יהיה בו לבוש ושכל שמי שמחיה אותו זה בכלל האלוהים הראשון, שהוא בעצם מחיה את הכל. וזה הכוונה שכל השרים העליונים, כל אחד נדמה לו קרומתו. מה זאת אומרת? שבעצם בכל
דבר ודבר רואים את השורש, כי מצד האמת, כל הביזיונות שבעולם זה שבחים של המלך בכלל. זה בכלל שבחים של המלך. והכוונה היא שמצד האמת, כל הדיבורים שיש בעולם זה בכלל שבחים של האחדות. ולמרות שזה נראה כנפרדות, זה בכלל אחדות מוחלטת. ועזר יכול להכיר המפורסמים שהם על ידי הזוד, כי הזודם מפה לפניו. רבי נחמן אומר, רק אחרי שתיקנת את עבודת התפילה, שתיקנת את כל המידות הרעות שלך, שתיקנת את הרצונו, שנכללת בין סוף וכו' וכו', רק אז אתה יכול להכיר את המפורסמים שהם על ידי הזוד, כי הזודם מופה לפניו. כי כשזוכה, ורבי נחמן במקום אחר כתב, שרק מי שהיה בארץ ישראל, רק מי שיודע מה זה טעם של שכל, דהיינו רק מי שיש לו תשובה לשאלות שבאות מהחלל הפנוי, רק הוא יודע בכלל להבדיל בין צדיק לבין רשע. כי החוכמולוגים כל הזמן מתווכחים, מי זה מפורסם של שקר, הרב שלי או הרב שלך? והם לא קולטים שגם הרב הזה מפורסם של שקר, וגם הרב השני מפורסם של שקר, וגם התלמידים מפורסם של שקר, וכל בני האדם בעולם מפורסם של שקר, והשכל האנושי הוא מפורסם של שקר, והזמן והמקום מפורסם של שקר, וכל מה שישנו חוץ מהבורא זה נקרא בכלל מפורסם של שקר. כי הוא לוקח קרדיט על מה שלא מגיע לו, ברגע שיש תהליך של סיבה ותוצאה, והאדם חושב שהתוצאה קרתה בגלל הסיבה, הוא בעצם מאמין במפורסמים של שקר, הוא באמת נותן קרדיט לסיבה, הוא לא קולט שהדבר הזה קורה עכשיו בגלל רצון הבורא, זה בכלל לא קשור לסיבה, אין לזה שום קשר לסיבה בכלל. מה אתה הולך אחרי מפורסמים של שקר? מה אתה חושב שזה בגלל הסיבה? אתה לא מבין בכלל שזה קורה, קורה כי כרגע ברור לה רוצה שיקרה, זה בכלל לא קשור לסיבה בכלל, אין שום קשר. כי כשזוכה לתפילה שהיא בחינת דבר השם שהוא השורש העליון שכל השרים מלמדים וכל צבא השמיים כולם מקבלים כוחה ממנו, אזי הם כולם בחינת לובין אצלו, בבחינת כל כוכביה לובין דם אל דם. זאת אומרת, כולם בכלל, אתה מחיה אותם בכלל. כל השכלים בעולם הם בכלל לובין שכל מהשכל העליון שכולם כופרים בו. כולם כופרים בו, פירושו שכל מי שחושב שהוא קיים הוא כופר בו, שכל מי שחושב שיש הבדל בין יש לאין כופר בו, שכל מי שחווה את הזמן ואת המקום כופר בו. וכולם בכלל לובין ממנו, אתם בכלל כולכם חיים, בכלל האנשים בכלל חיים על חשבונו, כי כל מה שקיים בעולם, מה מחיות, הוא בכלל הבורא הראשון. גם אלוהים היהודי הוא גם כאן מפורסם של שקר. הוא מפורסם של שקר, והוא אין לו שום כוח מעצמו בכלל. יש מישהו אחר לפניו שהוא ברא אותו, שהוא הראשון. ואנשים שמתפללים לאלוהים שיעזור להם, הם בעצם מתפללים למפורסם של שקר. מה לעשות? הם לא קולטים שיש אלוהים אחר מעליו, שהוא נמצא מעל הרצון של הבורא, שהוא נמצא לפני הסיבה הראשונה, ושהוא מפורסם של אמת, וכל השאר זה מפורסם של שקר. כי כל כוכבי לובין תמידה נמדרו לאמצע, שכולם מבחינת לובין עד צורה שלנו שהוא דבר השם, שהוא מבחינת הבעל תפילה, שהוא המלווה הגדול. פה רבי נחמן בעצם ערבב פה שני מושגים וצריך לשים להם לב טוב. רבי נחמן אומר שהוא דבר השם, שהוא מבחינת הבעל תפילה. זאת אומרת, רבי נחמן אמר שהבעל תפילה זה הקדוש ברוך הוא עצמו, הוא הבעל תפילה. וכאשר האדם מתקן את התפילה, הוא בעצם נכלל בין סוף, ובמצד האמת הוא בכלל זה הקדש ברוך הוא, כי אין שום מטבל עליו, הקדש ברוך הוא בשום נושא שלו, בשום נושא, בשום עניין. כשהוא המלווה הגדול, שכל צבא שמיים וכל לקוחות, כולם הם בחינת לובים ממנו, בחינת בצבא שמיים וכם משתחווים, שכל צבא שמיים משתחווים ונכללים לשורשם, שהוא בחינת דבר השם, בחינת הבא לתפילה כאן, וזה הוא צבא השמיים לך משתחווים, ראשי דבות מלווה, כי כולם מבחינת לובין, הדבר הגדול, שמיים הבא התפילה, שמיים הבא הגדול, מבחינת השלושה, מבחינת וכו'. ועל כן יכול להכיר במפורסמים שהם על ידי, רק על ידי הזות. כי צריך לקלוט. הרבה אנשים בעולם, אני אחזור על זה עוד פעם, מנסים להתלבט מי מפורסם של שקר או מי מפורסם של אמת, על ידי הזות. כי צריך לקלוט. הרבה אנשים בעולם, אני אחזור על זה עוד פעם, מנסים להתלבט מי מפורסם של שקר או מי מפורסם של אמת. הם לא קולטים שהשכל שלהם הוא בכלל מפורסם של שקר.
כזה שבן אדם בכלל חושב שיש טוב ורע, זה נקרא מפורסם של שקר. אתה לא מבין שהטוב ורע הם בכלל אחד, שבכלל אין להם אישות עצמית, שבכלל אחד? זה נקרא על ידי הזות. למה זה הזות? כי אם לא הייתה הזות בעולם, אז לא היה עולם. כי העולם הוא צמצום של הבורא, שזה נקרא הזות. אתה מסתיר את הבורא. העולם זה החולצה של אלוהים. אז העולם יש לו הזות. למה יש לו הזות? כי הוא מסתיר את הבורא. ואם לא היה הזות בעולם, לא היה בכלל עולם. וכל הזמן שבן אדם, רבי נחמן פעם אמר, תסתכל סביבך, כל מה שאתה רואה, כל מה שישנו, הכל לא נוצר אלא בשביל הבחירה. כי מצד האמת, יש או את הבורא או את הבריאה. אתה לא יכול גם לדעת, אתה צריך לבחור. או שכל אחד או שלא כל אחד. פשוט צריך לבחור. וכל מה שישנו בעולם, אם אתה חושב שהוא קיים, אם אתה מייחס לו קיום עצמי, אם אתה מייחס לו כוח עצמי, אתה בעצם כופר באחדות של הבורא. כי אין אדם עז פנה בפני בעל חובו, ועל כן הזותה נופל לפני הבעל תפילה, שהוא המלווה הגדול כנעלי. ולכן, לא רק שהרבנים מפורסמים של שקר, לא רק שכל הרבנים מפורסמים של שקר, אלא שכל האנשים בו מפורסמים של שקר, וכל השכל האנושי מפורסם של שקר, אפילו הנשמה של אדם מפורסמת של שקר, והרצון העצמי של אדם הוא מפורסם של שקר. כל דבר שהוא צמצום, הוא מפורסם של שקר. וכמובן שזה כולל בתוכו גם את רבי נחמן. גם רבי נחמן הוא מפורסם של שקר, וגם אני מפורסם של שקר, וגם מה שאני אומר זה מפורסם של שקר, וכל מחשבה זה מפורסם של שקר, כי כל צמצום הוא מפורסם של שקר. כי דברי התורה של הצדיק יש בהם סם חיים וסם המוות. כי בשכל האמיתי של הצדיק הכל אחד, אבל כאשר הצדיק אומר את הדיבורים שלו כדי שיהיה חיות לעולם, הוא צריך לצמצם את עצמו, אבל איך הוא מצמצם את עצמו? בסם המוות. זאת אומרת שכל דבר שאפשר לחשוב עליו הוא בעצם מפורסם של שקר. כל הגדרה היא שלילה של, הבורא, כי הבורא הוא בלתי מוגדר, הוא מעל ההגדרה, הוא לפני ההגדרה. וכל דבר שאפשר לחשוב עליו, כל דבר שאתה מגדיר לו בעצם כפירה בבורא. אתה באותו רגע שאתה חושב על הדבר המוגדר, אתה בעצם לא חושב על הבורא. ועל כן הזותה נופל לפני הבעל תפילה שהוא מלווה גדול כנעל, כי כולם מבחינת לובין ממנו כנעל, וזה בחינת כי מצאת חן בעיניי ואדעך בשם, שעל ידי בחינת נשיאות חן, שהוא בחינת דבר השמיים ואחר משתחווים, שכולם מקבלים לובין ממנו, על ידי זה נושא חן בעיניהם, ובחינת כל אחד בעדך נדבר לקומתו כנעל, על ידי זה ואדעך בשם, שתוכל לדעת ולהגיד כל מפורסמים בעל השם, כי מישהו מפורסם ויש לו שם על ידי הזות, הוא נופל לפניו כנעל. גם בדרכה בשם זה מבחינת הנפשות, מבחינת הנפשך הוא שמו, כי לדי מפורסם של שקר, על ידי מפורסם שהוא מקושר לכל הנפשות כנל, שזה בחינת מאחז בני כיסא, עדיין את רשות לשכנע לשמות, שהם בחינת כיסא הכבוד כנל. ובעצם על ידי שהאדם מתקן את עבודת התפילה, בונה את ירושלים, מזהה את המפורסמים של שקר, על ידי זה בעצם הוא יכול לזהות את המפורסמים של אמת ואת המפורסמים של שקר, ואז בעצם הוא קולט שכל העולם כולו זה מפורסמים של שקר, כי יש רק את המפורסם הראשון, רק את הבעל תפילה, שהוא זה שנותן את הכוח לכולם, ואז בעצם הוא יכול מתקן, אוחז בשורשי הנשמות, כי השכל שלו מבין שהכל זה אחד, ואז בעצם הוא נמצא באחדות האמיתית. חלק בית תורה א' עוד י' ד' ואזי יכולים לעשות ראש השנה. רבי נחמן אומר, אחרי שתיקנת את המידות ובנית את ירושלים וזיהית את המפורסמים של אמת ומפורסמים של שקר, וקישרת את עצמך לשורשי הנשמות של המפורסמים, ואחר כך קישרת את עצמך בעצם לשורש הנשמות שהוא הבורא, עכשיו אתה יכול לעשות ראש השנה. כי כשאדם יושב לדבר בחברו, זה בחינת ראש השנה, שהוא יום הדדינה, שהוא יושב ודן את חברו. רבי נחמן אמר, ראש השנה שלי עולה לכל. מה הכוונה ראש השנה? ראש השנה פירושו בחינת משפט. המצב שבו אתה שופט את העולם. ראש השנה מייצג, כמובן שלא ראש השנה בפני עצמו אין שום משמעות, כי מה שונה ראש השנה מיום שלישי בשבוע. המשמעות של ראש השנה זה בעצם היום שבו אנשים חושבים שיש משפט לעולם, כי מצד האמת העולם משפט בכל רגע מחדש.
כל העולם כולו נוצר בכלל בכל עולם מחדש, לפי רצונו של הבורא באותו רגע. אבל אנשים משום בשכל המצומצם חושבים שזה דווקא ביום מסוים במשך השנה. ובכל מקרה, ראש השנה מייצג את מבחינת משפט. רבי נחמן אמר, ראש השנה שלי עולה על הכל. מבחינת משפט, הצורה שבה נידן את כל העולם לקו זכות, זה עולה על הכל. ורבי נחמן מסביר שאז האדם יכול לעשות ראש השנה. כי רבי נחמן אומר, כשהאדם יושב לדבר בחברו, זה מבחינת ראש השנה. הצורה שבה האדם דן את העולם, הצורה שבה האדם שופט את העולם, הצורה שבה האדם מתייחס אל החיים, הצורה שבה האדם מתייחס אל אלוהים, הצורה שבה האדם מתייחס לעצמו, זה נקרא ראש השנה. שהוא יום על הדין, שהוא יושב ודן את חברו. מה זה חברו? חברו זה כל מה שאינו הוא. כל מה שזה לא האדם, זה נקרא חברו של האדם. וצריך להיזהר מזה מאוד ולהסתכל על עצמו היטב אם הוא ראוי לזה לשפוט את חברו. בן אדם צריך לבדוק היטב היטב, האם בכלל הוא ראוי לשפוט אנשים, לשפוט את המציאות. למה? כי האנשים, כי ברגע שאדם הראשון חטא בחטא עץ הדעת, לפי הסיפור כמובן, כי אדם הראשון, אבל זה לא היה ולא נברא בכלל הסיפור, במציאות האמיתית הוא לא, לא באמת קרה הסיפור הזה, אבל כסיפור, בסיפור הזה, ברגע שהוא חטא בחטא אדם הראשון, ברגע שהוא אכל מעץ הדעת, מה נדפק לו? נדפק לו השכל. הוא חשב שהוא קיבל שכל. הוא חשב שהוא אכל מעץ הדעת. הוא אמר, אני יש לי דעת טוב ורע. אני יודע שזה מותר וזה אסור. אני יודע שזה טמא וזה טהור. אני יודע שזה כשר וזה פסול. הוא חשב שיש לו דעת. הוא חשב שהוא חכם. אבל באמת, השכל שלו בכלל היה פגום. מה שנקרא אצלו דעת, זה בכלל השיגעון. זה כמו הרמב״ם לדוגמה, שמה שהוא מגדיר כשכל, בספר שלו מילות ההיגיון, זה בכלל מחלת נפש. זאת אומרת, הרמב״ם היה כל כך טיפש כמו רבים וטובים אחרים, שהוא הסתכל על מחלת נפש ואמר, זה השכל האמיתי. אבל השכל שבו הכל אחד, זה נקרא שיגעון. בקיצור, הפך את העצמות לגמרי. וברגע שאדם הראשון אכל מעץ הדעת, עדיין, או ברגע שהאדם התחתון אוכל מעץ הדעת טוב ורע, ברגע שחווה נפרדת מבחינת אדם, מה שדיברנו קודם, שזה בעצם שבחינת חווה ובחינת אדם נפרדות, על ידי זה, זה פגם הדעת, זה פגם עץ הדעת טוב ורע, בעצם השכל של האדם דפוק, הוא חושב זה טוב וזה רע, הוא רואה נפרדות, ואז ממילא, בחינת המשפט של המקולקל, אז איך בכלל אתה יכול לדון אנשים, אם אתה לא מבין שהטוב ורע הם אחד, איך בכלל אתה דן אנשים? וצריך להיזהר מזה מאוד ולהסתכל על עצמו אתם, אם הוא ראוי לזה לשפוט את חברו, כי המשפט לאלוהים הוא. כי רבי נחמן מבאר שכאשר אדם שופט מישהו אחר, הוא בעצם שופט את עצמו. ולמה? כי כאשר אתה שופט את חברך, אתה בעצם יוצר נפרדות בין הטוב לבין הרע. וזה עצמו העונש שלך. זה שאתה רואה מישהו שעושה משהו רע, זה עצמו העונש שלך. מה העונש של מישהו שמסתכל על מישהו אחר ואומר, הבן אדם הזה הוא רע? העונש שלו זה שהוא מסתכל על מישהו אחר ואומר שהוא רע, זה העונש. כי בן אדם שטוב לו בחיים, כשהוא חי בעולם שהכל טוב, אז החיים יותר טובים, כשאתה רואה מישהו שעושה משהו רע. אז רע לך. זאת אומרת שהעונש של האדם ששופט מישהו אחר ואומר זה טוב וזה רע, זה עצמו העונש שלו. זה העונש של האדם. כשהוא אומר זה טוב וזה רע, זה עצמו העונש שלו. כי הוא בעצם נפרד מרגיל עלו, נרגן מפריד עליו, הוא בעצם מפריד את עצמו מהבורא בגלל שהוא נרגן, בגלל שהוא אומר זה טוב וזה רע. כי המשפט אלוהים הוא, כי רק הוא התברך לבדו הוא לשפוט את האדם. כאן רבי נחמן אומר, זה לא לך היחיד בעולם שיכול לשפוט את האדם באמת, זה רק אלוהים בחודרה בעצמו. זאת אומרת שאף אחד אחר בעולם לא יכול לשפוט את האדם, גם לא האדם את עצמו. האדם לא יכול לשפוט את עצמו. האדם לא יכול לומר, אני צדיק או רשע. האדם לא יכול, כמו כסיל, לומר, אשמנו, בגדנו, חטאנו, טיפשנו, שיקרנו, קשקשנו. למה? כי מי אתה שתשפוט את עצמך בכלל? מי אתה שתחליט שעשית עבירה? מי אתה שתחליט אם אתה טוב או רע? מי אתה בכלל? הרי הספר שלך טיפש, הרי אתה לא יודע בכלל עבר, הטוב ורע אצלך בכלל מעורבב. אז מה אתה בכלל אומר? זה טוב וזה רע. איך בכלל החלטת? מה, כי איזה מישהו בשם משה החליט לך שזה טוב וזה רע, אז אתה עכשיו כמו כסיל חוזר אחריו שזה טוב וזה רע? הרי כל זמן שהמוח של האדם מעוות, ושהוא לא מבין שהוא והבורא זה בכלל אחד ושהכל אחד,
אז מה הוא בכלל מביא את דעתו על העולם? מה בכלל אומר זה טוב וזה רע? מה בכלל אומר זה מותר וזה פסול? מי אתה בכלל שתגיד זה מותר וזה אסור? מי? אתה בסך הכל בן אדם. השכל שלך מאוד קטן, הרי אתה לא מבין בכלל את השכל של הבורא, אז מי אתה עוד שתדבר בשמו בכלל? כי השקר הכי גדול בעולם זה שעוד בשם בורא עולם אומרים זה טוב וזה רע. הרי בורא עולם הוא הפרספקטיבה שבה אין הבדל בין טוב לרע. אז איך אתה יכול לדבר בשמו ולהגיד זה טוב וזה רע? הרי מהפרספקטיבה שלו בכלל טוב ורע. הפרספקטיבה, זה נכון שמהפרספקטיבה של אלוהים היהודי, הדתי, שהוא אוהב יהודים, הוא כל כך אוהב אותם שהוא כבר 3,000 שנה מתעלל בהם, אבל זה סיפור אחר. זה נכון שמהפרספקטיבה שלו יש טוב ויש רע, זה נכון לגמרי. אבל מהפרספקטיבה של אלוהים האמיתי, זה שברא את הטוב ואת הרע, זה שברא את האלוהים היהודי הזה שנתן תורה לעם ישראל בהר סיני. הפרספקטיבה של אלוהים האמיתי שברא את הטוב והרע, הפרספקטיבה שלו, מה שייך לבקש ממנו סליחה? מה שייך בכלל לבקש ממנו בקשות? הרי הטוב והרע זה בכלל אחד, מה שייך בכלל לבקש משהו? ולכן, רק הוא ראוי לשפוט את האדם. כמו שאמרו, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, ומי הוא שיכול לדע ולהגיע למקום חברו, כי אם השם יתברך שהוא מקומו של עולם ואין העולם מקומו. רבי נחמן אומר, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. הכוונה היא עד שתגיע למקומו של עולם, עד שתהפוך להיות אלוהים, עד שאתה לא אלוהים בכבודו ובעצמו, אל תדון את חברך. ובזה בעצם רבי נחמן שמט את הקרקע מתחת כל אלה שמנסים לתת תוכחה לאנשים אחרים, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר, תהיה בסדר. מי אתה שתגיד למישהו שהוא בסדר, ומי אתה שתגיד למישהו שהוא לא בסדר? מה אתה אלוהים? מאיפה אתה יודע מי בסדר ומי לא בסדר? הרי מה שנדמה לך כטוב, זה יכול להיות שזה רע, ומה שנדמה לך כרע, יכול להיות שזה טוב. אז מי אתה שתחליט מה זה טוב ומה זה רע? מי? כי השכל המטופש שלך שמע איזה צלילים בשמיים, ראה את הקולות, אז החלטת שזה אלוהים, החלטת שזה טוב וזה רע, למה כי השכל המטופש שלך זה משהו הבין? מה זה אומר? אתה עדיין לא, כל זמן שאתה לא ראית את הבורא בכבודו ובעצמו, ולא משנה למה, גם אם זה בגלל ולא הראני אדם וחי, כל זמן שלא ראית את הבורא בכבודו ובעצמו, מה אתה מדבר בשמו? מה אתה מבין אותו בכלל? אולי בכלל זה השטן? אולי בכלל השטן דיבר איתך, ואתה רק חושב שזה אלוהים. מי אמר לך שזה בכלל אלוהים? אולי זה רק השטן? הרי גם השטן יכול לעשות פעלולים בשמיים. בכל מקרה, הרעיון הוא שרק מי שמגיע לבחינת מקומו של עולם, רק מי שנכלל בשורשו, רק הוא בעצם יכול לדון את חברו. וכל אחד ואחד יש לו מקום אצלו יתברך, ועל כן הוא לבדו יתברך יכול לדון את האדם, כי הוא יתברך בעל הרחמים, ובוודאי הוא מקיים בנו הבל את כל האדם לכל זכות, בניגוד לכל השקרנים והנוכלים שהחליטו שאלוהים עושה טוב ורע, כי אלוהים לא עושה טוב ורע. אלוהים עושה דבר אחד, אתה יכול להגיד שזה רק רע, אתה יכול להגיד שזה רק טוב, אבל אלוהים לא נותן שכר ועונש. השכר והעונש זה מצד האדם. אם אתה טיפש ואתה חושב שיש שכר ועונש, זה העונש שלך. אם אתה חכם ואתה מבין שאין שכר ועונש, זה השכר שלך. אבל אלוהים לא עושה שכר ולא עושה עונש, הוא מבחינת, אתה עושה דבר אחד תמיד. ורבי נחמן אמר, ובוודאי הוא מקיים בנו ודאי את כל אדם לכל זכות. למה? כי מהצד של אלוהים אין לאדם בכלל בחירה חופשית. הרי הוא מקומך, מה זה נקרא? הוא מקומו של עולם. הכוונה היא שכל העולם נמצא בתוך אלוהים. מה הכוונה? כל העולם נמצא בתוך אלוהים. הכוונה היא שהאדם נמצא בתוך המחשבה של הבורא. משל למה הדבר דומה? שכל אחד ואחד יעצום את העיניים ושינסה לדמיין מישהו שיורה במישהו אחר. האם שייך לומר שאותו אחד שעכשיו בדמיון שלך הרג מישהו אחר, האם שייך לומר שהוא אשם? הוא לא אשם, אתה בכלל גרמת לו להרוג אותו, כי אתה דמיינת שהוא הרג אותו. ולא שייך להאשים מישהו על משהו שמישהו אחר גרם לו לעשות. למה? כי אתה מקומו של זה שביצע את הפשע. עכשיו, בן אדם עושה את העיניים ומדמיין מישהו שהורג מישהו אחר, איפה הפשע הזה, איפה הפשע הזה התרחש? בתוך המחשבה של האדם. אתה בכלל הפעלת את הפעולה הזאת. מה אתה רוצה, מה אתה רוצה מבן אדם בכלל? מה הוא עשה? הוא אין לו בכלל בחירה, הוא בכלל אין לו ישות עצמאית, הוא בכלל לא קיים, אין לו בכלל הוויה. וכל העולם שלנו קיים בתוך המחשבה של אלוהים. כמו חלום לכל דבר ועניין, שאלוהים חולם את החלום, אלוהים חולם אותנו, אלוהים חושב אותנו. יש את השכל שזה אלוהים,
ויש את הדמיון של אלוהים, את השינה של אלוהים, את החלום של אלוהים, שזה בעצם אנחנו, שזה העולם, שזה הצמצום, שזה הנפרדות, שזה השכל האנושי, שזה השכינה, שזה כל שאר הסיפורים. ומאחר שאלוהים חושב אותך, עכשיו הוא מקומו של עולם, מה זאת אומרת מקומו של עולם? זאת אומרת שהמקום כולו נמצא בתוך אלוהים, בתוך מחשבה של אלוהים. כמה מקום תופס כל המקום? רבי נחמן אומר שבשכל הגדול, כל המקום כולו לא תופס שום מקום. שתיבת מקום לא שייך בכלל בסיפור על קבוצני, בכלל לא שייך תיבת מקום, אין בכלל דבר כזה מקום. אם אין מקום ואין זמן, מה בכלל שייך לשפוט אנשים? ולכן, דווקא מהפרספקטיבה של מקומו של עולם, לכן הוא דן אותך לקו זכות. למה הוא דן אותך לקו זכות? כי הוא יודע את שורש הנשמה שלך. מה זאת אומרת הוא יודע את שורש הנשמה שלך? בורא עולם יודע את שורש הנשמה שלך. מה הכוונה? בורא עולם יודע ששורש הנשמה שלך זה הוא עצמו ממש. ומאחר שזה הוא עצמו ממש, הוא מילה מה שייך לדון אותך, והוא עצמו גרם לך לעשות את מה שעשית, את מה שאתה בכלל שידון אותך. כי הוא מקומו של עולם, כי אתה נמצא בתוכו. ומאחר שאתה נמצא בתוכו, מה שייך שידון אותך, אתה בכלל חלק ממנו, אתה בכלל נמצא בתוכו. ואנו רואים רחמנותו במה שקבע לנו ראש השנה שהוא יום הדין בראש חודש, כי זהו חסד גדול. כי איך היינו מרימים פנינו לבקש כפרה מתו יתברך? וכן, עשיימנו חסד וקבע יום הדין ראש השנה בראש חודש, שאז כביכול לא יתברך בעצמו לבקש כפרה, בבחינת הביאו אליי כפרה למר בראש חודש. וכן, אין לנו בושה ביום הדין לבקש כפרה, מאחר שהוא יתברך בעצמו לבקש כפרה, אז כנ"ל. גם על ידי זה שהשם יתברך בעצמו, כביכול בא לידי זה שיצטרך למר הביאו אליי כפרה, היינו שעשה דבר שהוא צריך להתחרט עליו ולמר הביאו אליי וכו', על כן אין לנו בושה לבוא לפניו בחטאינו לבקש עליהם כפרה ולהתחרט עליהם, כי גם הוא יתברך עשה דבר שהוא צריך להתחרט עליו כנ"ל. מה זאת אומרת? רבי נחמן מסביר כי אלוהים בכבודו ובעצמו מבקש סליחה. אז מה הוא מבקש סליחה? על זה שהוא ברא את הרע. אלוהים ברא את הטוב ואת הרע, אז הוא מבקש סליחה, כי בכל הוא מבקש סליחה, כי מצידו אין בכלל טוב ורע. הפרספקטיבה שלנו, שיש טוב ורע, אז הוא מבקש סליחה על זה שהוא ברא את הרע. ואם אתה מבין שבורא עולם ברא את הרע, זה בעצם הדרך שלך להתגונן. איך אתה מתגונן? כי אדם הראשון לדוגמה היה טיפש מטופש, למה טיפש מטופש? כי ברגע שאלוהים אמר לו, למה אכלת מעץ הדעת? אם היה לו טיפה שכל בקודקוד, הוא אומנם הוא נהיה טיפש, אבל אם היה לו שכל בקודקוד, מה הוא צריך להגיד? למה אכלתי מעץ הדעת? כי אתה גרמת לי לאכול. אתה גרמת לי לאכול. אני אין לי בחירה, זה אתה גרמת לי לאכול, מה אתה רוצה ממני? אם הוא היה אומר את זה, היה חוזר לגן עדן. שום בעיה, תאכל מעץ החיים, לא ברור לך בשום תלונה, אבל אדם הראשון בגלל שהוא הטיפש. אז אמרו לו, למה אכלת מעץ הדעת? אמר לי, אשתי אמרה לי, אני אמרתי, הוא חשב, זה אמר. אז מה עשו, העיפו אותו מגן עדן. מי העיף אותו מגן עדן? השכל שלו העיף אותו מגן עדן. ברגע שהוא אומר זה טוב וזה רע, אוטומטית הוא עף מעץ החיים. אוטומטית הוא עבר לעץ הדעת טוב ורע לגיהנום. כי כאן זה הגיהנום. אין דבר כזה עולם. אז יש או גן עדן, שזה העולם הבא, עולם האמת, דהיינו השכל הגדול יותר, שזה נמצא פה בעולם הזה ממש, הגן עדן והגיהנום בזה עולם ממש, או שאתה נמצא בגיהנום. אם אתה חושב שיש טוב ורע, ואתה עדיין חושב שיש אתה ואלוהים וזה שתי ישויות נפרדות, אז אתה בגיהנום, ולא משנה אם קוראים לך משיח, או קוראים לך משה, או קוראים לך אלימלך, או קוראים לך שלתיאל, אין שום משמעות. לא משנה איפה אתה נמצא בגיהנום. אם אתה חושב שיש טוב ורע, ואתה עדיין חושב שיש אתה ואלוהים וזה שתי ישויות נפרדות, אז אתה בגיהנום, ולא משנה אם קוראים לך משיח, או קוראים לך משה, או קוראים לך אלימלך, או קוראים לך שלתיאל, אין שום משמעות. לא משנה איפה אתה נמצא, אתה יכול להיות בגן עדן עם רבי שמעון או רבי תרנגול, לא משנה. אם אתה לא מבין שאתה ואלוהים זה אחד, אתה בגיהנום, סוף פסוק נקודה. ולא משנה איך קוראים לך ולא משנה מי אתה ולא משנה מה אתה, זה כל הסיפור כולו. או שאתה מבין וחווה את אלוהים בכבודו בעצמו דרך האני שלך, דרך בחינת המה שלך, דרך הזה של הכלום, או שאתה בגיהנום, סוף פסוק נקודה. ובורא עולם אומר, הביאו עליי כפרה. כי הוא ברא את הרע, וזה בעצם הקו זכות, לכן הוא דן אותך לקו זכות, כי הוא מבקש סליחה, אז כביכול הוא מבקש ממך סליחה על זה שהוא ברא את הרע, על זה שהוא ברא לך את היצר רע. וזה בעצם הקו זכות, כי אם אתה מבין
הוא ברא לך את היצר הרע, כי עובדה שהוא מבקש את זה סליחה, אז ממילא, זה הקו זכות שלך, ממילא הוא לא יכול לשפוט אותך על שום דבר, כי בכלל הוא גרם לך לעשות את העבירות, או את המצוות, ממילא אתה גם לא יכול לבקש שכר, כי גם שכר אי אפשר לבקש. כי מי קדים אני ואשלם, הרי מי בכלל נותן לך לעשות את הפעולות שלך בורא עולם? ורבי נחמן המשיך, כי גם הוא, אוקיי, נמצא שאנו רואים גודל רחמנות שלו, כן, הוא לבדו התברך ראוי לדון את העולם, כי הוא התברך יודע מקום כל אחד ואחד. כי כל המקומות הם אצלו התברך, כי הוא מקומו של עולם ואין העולם מקומו. רבי נחמן אומר, תבין, כל המקום כולו, כל מימד המקום, כל מרחב הזמן נמצאים בתוך אלוהים, זה בכלל חלק ממנו. זה יד שלו, זה ביטוי שלו, כי הוא קם צד אל לבושה מלאובה, זה בכלל הוא עצמו ממש. מה שייך לבקש סליחה, מה שייך לבקש בבקשה, מה שייך להתנצל, מה שייך בכלל. זה, הוא עצמו ממש בכלל. כי אף על פי שאנו מוצאים מקומות שהיה בהם השרת השכינה, כגורות בבית המקדש, אין הכוונה חס ושלום שנצטמצם שם מלוקותו התברך חס ושלום, כמו שאמר שלמה, אני אשר המשמע שלנו את הפילוקה, אף כי הבית הזה וכו'. למרות ששלמה גם לא היה חכם גדול, כמה הוא אמר, עיני השמיים ושמע השמיים לא יכול כאילו כאן אף כי הבית הזה. הוא חשב שיש אלוהים שהוא מאוד גדול, והוא אומר לו, תקשיב, אתה כל כך גדול שאתה לא יכול להיכנס לתוך הבית. הוא לא הבין שאלוהים זה בכלל הבית. מה זאת אומרת? אין עוד מלבדו בכלל. היד שלך זה הוא, האוזן שלך זה הוא, השיער שלך זה הוא, כל דבר זה הוא בכלל. מה שייך להגיד, הבית לא יכיל אותך. אם הוא היה חווה את הבורא שזה ההוויה עצמה, לא המציאות, ההוויה שמהווה את הזמן ואת המקום, מה שיש לפני הזמן, המקום שמהווה את הכל, אז במילה בכלל לא היה לו את המחשבה של אתה כל כך גדול שלא תיכנס לתוך הכוך הזה. מה זאת אומרת? הוא נכנס לתוך הכוך הזה, הוא עושה את הכוך, הוא כל העולם כולו זה הוא בכלל. כי פעם, דרך אגב, תפיסת האלוהים הייתה שונה. אברהם, לדוגמה, היה עובד אלילים. אברהם היה עובד אלילים. למה היה עובד אלילים אברהם? כי כולם חשבו שאלוהים זה עץ ואבן. אברהם חשב שזה איזה ישות שנמצאת בשמיים. הוא לא קלט שאלוהים נמצא בתוך העץ והאבן. אם אמר לך אדם אחד אלוהיך, אמר לו בכך גדול שברוני. בתוך העבודה הזרה, זה עצמו אלוהים. אם אברהם היה לאמונה אמיתית, במקום לך לשבור את הפסלים, אמר, בוא אני אסביר לכם שגם בתוך הפסלים אלוהים נמצא. שבתוך הפסלים מלובש הבורא, כי הבורא מחיה את הפסלים, מה אתה רוצה? מה זה מחיה את הפסלים? מה הכוונה? אנשים חושבים שאלוהים זה מישהו שנמצא בחלל החיצון, איפשהו שם נמצא, ברא את העולם לפני כמה אלפי שנה ואז עזב אותו. אלוהים זה מה שברגע הזה גורם למציאות להיות כפי מה שהיא ברגע הזה. אלוהים זה הדבר שממנו עשויים כל הדברים, זה החומר שממנו עשוי הכל. אלוהים זה לא מישהו, אלוהים זה לא ישות, זה לא בן אדם, זה לא מישהו דתי, זה לא מישהו חילוני, זה לא בן אדם אפילו, זה לא חתול, זה לא דומם, זה כלום, זה הוויה חסרת כל הגדרה שמהווה את הכל. ההוויה של הכל זה אלוהים. לא יכול להיות קיים שום דבר בלי הוויה. שום דבר לא יכול להיות קיים בלי אלוהים. ואם קיים משהו בלי הוויה, זה אומר שהדבר מהווה את עצמו, וגם אז הוא עצמו אלוהים. זאת אומרת, אין אפשרות להתחמק מכך. או שההוויה מחוץ לדבר, או שהיא בתוך הדבר, אבל ההוויה ישנה. משהו פה קיים תמיד, בכל מקרה בין קרוב בין כך, שזה בעצם אלוהים. ו... מהפרספקטיבה הזאת בעצם ברור שהוא דן אותך לקו זכות, כי מה שייך שהמציאות, שהכוח שמניע את המציאות יבוא לך בתלונה, מה שייך בכלל? מה שייך שהסיבה הראשונה שמסובבת את כל הסיבות ושהיא אחראית לכל מה שאתה עושה, מה שייך בכלל שהיא תבוא לך בתלונה? על מה היא תבוא לך בתלונה? רק מחמת שהיה שם דברים נעים, כי בבית המקדש עד ציור עדות את בראשית וציור עד הנלדן, כן המשיך לשם תושרי ברך. זאת אומרת, אנשים בטעות חשבו שאו אלוהים נמצא כאן, כי באופן יחסי, האחדות
של הבורא התגלתה יותר במקום מסוים בשכל המצומצם של בני האדם הטיפשים שלא רואים את בורא עולם בכל דבר. אבל הוא התברך אין העולם מקומו, רק הוא מקומו של עולם בכלל. לא רק שבורא עולם לא חושב שבית מכנסת יותר קדוש מבית שימוש, אלא שבבחינתו זה בכלל אחד. זאת אומרת, זה נכון שבני האדם שהשכל שלהם מצומצם, אז הם חושבים שפה נמצא אלוהים ושם נמצא מלאך המוות, זה נכון. ולכן אסור לנו בדברי תורה במקומות המטונפים. זה האנשים המטופשים שחושבים שהתורה שלהם זה דבר קדוש, אומרים לא, אלוהים זה רק בבית כנסת, זה רק לא בית מדרש, זה לא במקומות המטונפים. אבל בן אדם שיש לו שכל בקודקודו, ומבין שהמקומות המטונפים עצמם, ההוויה עצמה של המציאות, המציאות עצמה, היא כרגע מתארה מהבורא. מה שייך להגיד שפה מותר ופה אסור? מה שייך בכלל? מי אתה בכלל? אתה לא קיים. אין עוד מלפתו בכלל. מה בכלל שייך להגיד? מותר, אסור? איפה זה בא בכלל המחשבה הזאת? מאיפה היא באה בכלל? לא ברור. ועל כן הוא התברך יכול לעשות ראש השנה, שהוא יום הדין, כי הוא מקיים אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו, כי הוא מקומו של עולם כנען. ובעצם פה רבי נחמן מסביר שבעצם הקו זכות היחידי שיכול להחזיק לאדם נגד כל דבר בעולם זה הקו זכות של האין בחירה. ואני אחדד ואומר, כי רבי נחמן אומר שזה שאדם חושב שיש לו בחירה זה רק בגלל שאין לו שכל, כי מה לאדם שכל? לא מבין שאין לו בחירה. ולכן כותב את זה בפירוש, שהסיבה שיש לאדם בחירה זה כי אין לו שכל להבין את השכל של הבחירה והידיעה, ולהבין שהבחירה זה חלק מהידיעה. האדם לא מסוגל להבין שהוא גם מרגיש שיש לו בחירה וגם בצד שני על הבחירה. הוא לא מסוגל, הוא כל כך טיפש, הוא לא מסוגל להבין שיכול להיות שאתה רק מרגיש, שאין לך. כמו שיש תחושה של אוויר ויש תחושה כזה, יש תחושה של בחירה, אבל אין לך בחירה, זה רק תחושה, אין זמן, יש לך רק תחושה של זמן. אין מקום, יש רק תחושה של מקום. אין יש, יש לך רק תחושה שלי, זה רק תחושה, זה רק מדמה. זה רק דמיון, זה רק חלום, אדם לא מסוגל להבין את זה. ובעצם, אם האדם היה מבין את זה, זה בעצם הקו זכות, זה בעצם הקו זכות שהוא יכול שבעצם מלמדים על כל דבר ודבר. ורבי נחמן אומר שאם האדם שכל, אז ממילא הייתה מתבטלת אצלו הבחירה. ומה קורה אצל מי שמתבטלת אצלו הבחירה? אז הוא הופך להיות מלאך. אבל הוא הופך להיות מלאך רק בנפרדות. רק בנפרדות בעולם הזה הוא הופך להיות מלאך. כי מצד שורש נשמתו הוא מעל המלאכים. ויש לו בחירה, כי הוא הבורא בכבודו ובעצמו. כי אם האדם באמת יבין שהוא כלום ממש, בסופו של דבר הוא יגיע למה שנקרא יחידה דיחידה. ולא יהיה הוא והבורא, יהיה רק אחד. ואז במילה ברור שיש לך בחירה. אתה בוחר את הכל, אתה בוחר את הרצון שלך, אתה בוחר את הבחירה שלך, אתה בוחר את כל מה שישנו, אתה מצמצם את עצמך ומכניס את עצמך לתוך נשמה שנכנסת לתוך גוף. והכל קורה בפחות מרגע אחד. בו זמנית, אתה גם אלוהים בכבודו ובעצמו, וגם בן אדם בשר וגם נשמה, וגם בן אדם בשר ודם, וגם שאר הצמצומים. והכל בו זמנית, הכל אחד בו זמנית. גם הזמן והמעל הזמן גם הם בו זמנית. זה בחינה לבדך נבע בקודש. השם יברכם, היינו שהשם יתברך המשיך רק קדושתו לבית המקדש מחמת שהשם דברים נעים, אבל הוא יתברך בעצמו, אינו עולם מקומו, רק הוא מקומו של עולם. ועל כן, עכשיו כמה אנשים באמת יכולים להגיד שכשהם מתפללים לאלוהים, הם באמת מתכוונים למי שמתפלל דרכם. כי אם הוא מקומו של עולם, וכל המקום כולו נמצא בתוכו, אז גם אתה נמצא בתוכו. זאת אומרת, אתה בתוך מחשבה שלו בכלל, בכלל הוא חושב אותך. אז אתה מתפלל למי שחושב אותך? מי אתה? איך אתה מתפלל? אתה בכלל לא מתפלל, זה הוא מתפלל לעצמו. הוא מתפלל לעצמו, דרכך. מצד האמת, אתה בכלל לא קיים כלל כללו. ואין אתה והוא, זה בכלל אחד. אבל מצד הנפרדות זה הוא מתפלל בכלל דרכך. ומצד הפנימיות יותר זה בכלל אתה. אתה, כאלוהים, מתפלל דרך אתה, דרך הנשמה שלך, דרך הגוף שלך. זה האמת. על כן השם לאורך ימים,
היינו שהוא יתברך יכול לעשות ראש השנה שהוא יום האריכתא כנ"ל. שדרך אגב, יום האריכתא זה בחינת מעל הזמן. מעל הזמן פירושו, הזמן שיש מעל הזמן, שזה בחינת ביטול הזמנים, בחינת ביטול המקום, בחינת ביטול הישויות. ומי שאוחז בבחינת כיסא הכבוד, בבחינת שורשי הנשמות, הוא גם כן בבחינת מקומו של עולם, בבחינת בכיסא כבוד הנחילים, כי השם יצוקי הרדשת האנטבל, דנו על בחינת כיסא הכבוד, שורשי הנשמות, על זה זו מקומו של עולם, כנב השת האנטבל, וכן הוא יכול לעשות את השם הזה, לקרא שאדם נכלל באין סוף. רבי נחמן פה מסביר לך, לאחוז בשורשי הנשמות, שזה בעצם מתחבר לנקודת התחלה, לאחוז בשורשי הנשמות, פירושו, להיכלל בבחינת מקומו של עולם, שאתה עצמך תהיה מקומו של עולם, על ידי זה הוא מקומו של עולם. וזה פירוש, זאת אומרת שהאדם עצמו חווה את אלוהים בכבודו ובעצמו. זה הכל. ואלוהים זה לא זה שנתן את התורה, אני אחזור ואסביר עוד פעם, אלוהים זה גם לא זה שברא את העולם. אלוהים זה זה שברא את מי שברא את העולם. זה שברא את הרצון של הבורא. זה זה שברא את הסיבה הראשונה, זה מי שהיה לפני הכל. הראשון שהיה לפני שברא את העולם. זה שברא את הרצון של הבורא. זה זה שברא את הסיבה הראשונה, זה מי שהיה לפני הכל. הראשון שהיה לפני הסיבה הראשונה, לפני הרצון הראשון, לפני הבחירה. הראשון הראשון הראשון. למרות שהאמת לפניו היה עוד אחד, אבל זה כבר סיפור אחר בפעם אחרת. כי גם מעל הזמן יש מקיפים, למרות שאנשים לא מבינים את זה, מה זאת אומרת? יש גבוה מעל גבוה, אבל יש גבוה מעל גבוה, גם מעל הזמן יש מקיפים, וגם בעתיקה יש מקיפים, בעתיקה סתימה יש מקיפים. ויש מקיף למקיף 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 למקיף, דהיינו יש אין סוף שגדול יותר מאין סוף, דהיינו יש בורא מעל בורא, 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 עד אין סוף. למרות שאנשים לא אוהבים לשמוע את זה, אבל זאת האמת, מה לעשות? מישהו ברא את הבורא עד אין סוף. מצד אחד הם אחד, אבל מצד שני גם מישהו ברא אותו עד אין סוף. וזה נקרא המקיפים שיש מעל הזמן. וזה פירוש, תיקו בחודש שופר. תיקו זה מבחינת הממשלה, מבחינת דוקתי לתת במקום הימן, וחודש זה מבחינת חדשות המוחים שבשל שער גלים, מבחינת עשה ירח למועדים, שכל המועדים הרגלים הם על ידי חידוש ירח שוף, שופר זה מבחינת הלב, שניסון לשוף פני שופה, גם שופר הוא מבחינת יראה, מבחינת ההתעקה שופר בעיר מהם לא יחרדו, גם שופר הוא מבחינת נבואה, מבחינת הלב שופר, מבחינת מיום מצר, זאת אומרת מצר השופר ומרחב השופר. פה רבי נחמן מביא עוד אנלוגיה, מצר השופר ומרחב השופר, שזה מבחינת המרחב, שזה האינסוף והצמצום שקרוב לאדם, שזה בעצם החלק הצר של השופר. כי רבי נחמן אומר שיש שאומרים תורה מלמטה למעלה, שהם מבלבלים את המוח הרבה, ואת כל מה שהם אומרים אפשר לסכם משפט אחד. אבל יש כאלה שזה בעצם כולם. זה בעצם מדובר על כולם, ויש כאלה שאומרים תורה מלמעלה למטה. זאת אומרת שהוא בכלל מנסה להסביר לך את השכל של אין סוף. השכל של אין סוף הוא כל כך גדול שאי אפשר להגיד אותו. אז מבישים לך אותו בהרבה צמצום, אבל כל משפט יש מאחוריו שכל אין סופי, שזה כמו השופר, שהוא למעלה רחב ולמטה הוא צר. גם הוא בחינת, ובמה זה תלוי? זה תלוי באדם. אם האדם עצמו זכה להיכלל באין סוף, מה שמשה לא זכה, כי הוא לא זכה להגיע לארץ, כי הוא לא זכה לראות את הבורא, כי הוא לא זכה להודיעני מהדרכיך, כי הוא לא הבין את דרכי האל, אם אדם לא זכה, אז הוא מבלבל את המוח, הוא אומר לך, תקשיב, זה מותר, זה אסור, ביום שבת תעשה ככה, ביום ראשון תעשה ככה, ביום שלישי תעשה ככה, והציצית שלך יותר קדושה מהנעליים שלך. למה? כי השכל שלו מצומצם, הוא לא מבין שזה אחד, הוא עדיין חושב בצמצומים. אבל אם בן אדם, ואז הוא אפילו לא נקרא יהודי בכלל, הוא אפילו לא יהודי. רבי נחמן אומר, מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו לעלות מדרגה לדרגה, צריך להגיע לארץ ישראל. ומי לא הגיע לארץ ישראל? משה לא הגיע לארץ ישראל. מה לעשות? משה לא נקרא יהודי בכלל. עכשיו זה נכון שמצד האמת כולם נקראים יהודיים. כולם, גם הגויים נקראים יהודיים מבחינה מסוימת. כי יש להם את הפוטנציאל להיות גרים. אבל מצד האמת, יהודי זה רק מי שנכלל באין סוף. לעלות מדרגה לדרגה זה רק הבורא שמתחדש כל הזמן. ומשה לא זכה בכלל להגיע לארץ. התורה שלו היא מלמעלה, מלמטה, למעלה. היא מצומצמת בכלל.
תורה של צמצומים, הכל צמצומים, מותר, אסור, טמא, טהור, כשר, פסול. זה בכלל זה קליפות, זה לא רציני. אבל אחרי שהאדם זוכה להגיע לארץ ישראל, זוכה לשכל הנקנה, זוכה למה שמשה בחייו לא זכה, אין מה לעשות, משה לא זכה, אין מה לעשות, אפשר להתווכח עד מחר. משה לא זכה, רבי נחמן מסביר, אם אתה תעשה 1, 2, 3, אתה תזכה למה שמשה בחייו לא זכה. ועד שלא תזכה לזה, השכל שלך דפוק. רבי נחמן שם מבאר שהזי הוא תורה למוחין, כי עד שבן אדם לא זוכה לשכל הנקנה, אז השכל האנושי שלו משובש בצורה חולנית שחבל על הזמן. והוא לא מבין ממנו ומשמאלו שום דבר בשום נושא בעולם. שום דבר, אפילו לא יודע מה פירוש המילה אני. שום את המילה אני, אפילו אין לו מושג מה זה אומר בכלל. כל שכן שאין לו מושג מה זה אלוהים, כל שכן שאין לו מושג מה זה מותר ואסור, כל שכן מתן בחומר. וזה היה לגבי עניין של השופר, כי השופר אמור להיות מלמעלה למטה. זאת אומרת, אתה אמור להיות בשכל של האין סוף, ואז להלביש אותו בצמצומים, שכל אחד עושה את זה לפי בחינתו, אבל זה רק אחרי שבן אדם זכה להיות יהודי ולהגיע לארץ ישראל, מה ששום צדיק לא זכה, כי רבי נחמן רמז את זה אמר. הצדיקים הגיעו למה שהגיעו, אבל אני עולה מדרגה לדרגה. ורבי נחמן בעצם רמז, תדע לך שהצדיקים האלה שנדמה לך שהם צדיקים הם בכלל לא יהודים. כי רק מי שעולה מדרגה לדרגה הוא יהודי בכלל. רק הוא בכלל מבחינת ישראל, רק הוא בכלל מבחינת יהודי. אבל זה נכון שעל השם המושאל הם נקראים יהודים. כי גם התורה נקראת התורה רק על שם המושאל, אבל זה רק, רבי נחמן כותב, רק מחמת שנסתר ממנו תורת השם, רק משום זה נקרא תורת השם. אבל זה בכלל לא תורת השם, זה רק בגלל שאתה לא יודע מה אלוהים רוצה ממך, לכן נדמה לך שמה שהוא רוצה ממך זה לצום או כיפור. וזה רק בגלל שאתה לא יודע מה הוא רוצה ממך. אם היה לך את השכל בקודקוד, והיית מבין מה הוא רוצה ממך, אז זה משהו אחר, אתה בכלל לא יודע מה הוא רוצה ממך, אבל אותו דבר לגבי בחינת ישראל, זה רק לבוש של בחינת ישראל, אבל מצד האמת זה בכלל לא יהודי, יהודי זה רק משהו אחר בכלל. כי לא רק זה, גם זה בכלל אפילו לא נקרא בן אדם, כי רק אחרי שנכלל באין סוף, רק אז הוא נעשה אדם לשבת על הכיסא, רק אז אתה בכלל נקרא בן אדם, עד אז אתה בכלל חייב בדמות אדם, אתה בכלל אפילו לא בן אדם, עוד אין לך הוויה בכלל, אתה אפילו לא קיים. אתה קיים כמדמה, אתה לא קיים לך, אתה מחשבה של מישהו אחר, אין לך בחירה, אתה לא בוחר, אתה לא מוציא מכוח אל הפועל, אתה לא עולה מדרגה לדרגה, אתה לא קיים, אין לך שום הוויה כלל בכלל. גם הוא מבחינת שיח השדה שחוזרים כוחה מתוך התפילה ובחינה ותהיה צריכה לסוח בשדה, וזה מבחינת שופר ובחינת משוך בקרן הערבר ושדה בו צריך לסוח בשדה קנה, ודה כל הבחינות אלו בכסף לא מרגלים, ראינו ראש השנה, ודה זה לא מסוח בשעה קנה, זאת אומרת, רק אז, אחרי שיש לאדם את כל הבחינות האלה, רק אז הוא יכול לדון את העולם, ורק אז הוא יכול לעשות ראש השנה ועוד בחינה, שרק אז הוא בעצם באמת בורא את העולם, כי רק אז הוא נכלל במה שרבי נחמן אמר, ואני יודע את משהו למעלה בנפש רוח נשמה. כי מה יש מעל הנשמה? מעל הנשמה יש את המעציל. ורבי נחמן אמר, אני יודע את המעציל, אני יודע את מה שיש מעל עולם האצילות, מעל הכל אני יודע. ורק אז, כשאתה נכלל במחויב המציאות, שאתה במחויב זה אחד, רק אז, אתה בעצם בורא את העולם בעצמך, כי אתה חווה את בריאת העולם כפעולה שאתה עצמך עושה אותה. את ההתאהבות של העולם בכל רגע מחדש, אתה בוחר שאתה עצמך עושה את זה, וזה נקרא נביא, כי נביא מבחינת שילום שכר, כי אתה חווה בחינה מלאה, כי אתה בוחר את הכל כל הזמן, אתה בוחר את הכל כל הזמן, כמו הבורא, מבחינת ראש השנה. בעניין הנבואה הנעל יש קושייה, כי המלאך המשפיע את הנבואה עדיין מבחינת המלאך הגואל, הוא למטה מבחינת מקום הנבואה, כי המלאך הנעל הוא מבחינת השכינה כמובן. ואם מבחינת למטה מנצח ועוד שם משם הנבואה, אחרי שבזה דברים בגור, דיינו כשהוא היה למעלה מהם, אזי היא די כמה שפיע הנבואה ואין לנו אותה העסק בזה. הבינך פה שואל בפשיטות, כי המלאך שמשפיע את הנבואה נמצא מתחת למקום של הנבואה. אז איך הוא משפיע הנבואה? הוא צריך להיות למעלה. איך בינך מסביר? שרק כאשר הבחינה התחתונה נכללת בבחינה העליונה, רק אז יש השפעה. בדיוק מה שהסברנו קודם, לצד השפע
הבריאה גדולה מהבורא, הבריאה גדולה מהבורא, והנה פי שניים ברוחך אליי, הבריאה היא גדולה מהבורא, כי הבורא עושה אותה, הוא עושה, אבל הבורא עושה יותר טוב. אז אם הוא ברא את הבריאה, אז הבריאה יותר טובה, ממה שהיה לפני. אחרי הבריאה יותר טוב, כי אחרת הבורא לא היה עושה את זה. אלא מה? שאם הבריאה מחוברת לבורא, אז היא יותר טובה מהבורא. אבל אם נפרדת מהבורא, אז היא פחות טובה מהבורא. זה הכוונה שרק כאשר הבחינת חווה נכללת בבחינת אדם, רק כאשר הבחינת התחתונה נכללת בבחינה העליונה, רק כאשר השכל נכלל בבחינת מעל השכל, רק כאשר הנפרדות נכללת באחדות, רק כאשר הרצון המצומצם נכלל ברצון לסוף, רק אז בעצם האדם משפיע נבואה. ושיהיה לכולם המשך יום של הבנת המציאות באמת. בהצלחה.